שלום לכולם, הפעם אנחנו נמשיך בספר סיפורי מעשיות של רבי נחמן מברסלב, בסיפור ה-13, הסיפור על הקבצנים. אנחנו עכשיו נמצאים ביום השלישי בקבצן הכבד פה. קבצן כבד פה. מה זה כבד פה? שלא יודע לדבר. או שקשה לו לדבר. ביום השלישי חזרו ונזכרו הזוג הזה. והיו בוכים ומתגעגעים איך לוקחים בכאן את הבטלר השלישי שהיה כבד פה. זאת אומרת, ביום השלישי של החתונה נזכרו הזוג שהתחתנו באותו קבצן כבד פה שפגש אותם ביער, שנתן להם לחם לאכול. ואמרו, איפה אנחנו מוצאים אותו, איך אנחנו מגיעים אליו. הרבי נחמן, וכפי שהסברנו, הקבצנים, כל אחד מרמז על שכל אחר, ו... רבי נחמן, תכף גם פה יסביר זה עניין מה זה נקרא כבד פה, אבל בליקוטי מוהר"ן רבי נחמן מסביר על משה. רבי נחמן אומר, מה זה בחינת משה? מה זה נקרא כבד פה? כבד פה הכוונה שאין לו דיבור. מה הכוונה אין לו דיבור? אין לו דיבור הכוונה שהוא מעל המחשבה. עכשיו, לכאורה, מה זאת אומרת? תתרכזו טוב טוב, אמרנו כבד פה פירושו שהוא מעל המחשבה. כי מה זה כבד פה? כבד פה פירושו לא יכול לדבר. עכשיו, לכאורה, אם אנחנו אומרים עכשיו שכבד פה זה לא יכול לדבר, אז למה אנחנו אומרים שהוא מעל המחשבה? אם הוא כבד פה, הוא צריך להיות בעולם המחשבה, לא מעל המחשבה. אז למה אני אומר מעל המחשבה? כי גם המחשבה גם היא דיבור. כשאדם חושב, הוא בעצם מדבר לעצמו. כל דבר שבן אדם מסוגל לחשוב עליו, או לדבר, בן אדם מסוגל לחשוב רק על מה שהוא מסוגל לדבר. האדם מדבר אל עצמו בצורה מילולית. מה זה נקרא לחשוב? לחשוב פירושו לצמצם, ולהגדיר, אתה מצמצם משהו, אתה מגדיר משהו. וכבד פה פירושו מעל הדיבור. עכשיו, כל העולם שלנו נקרא דיבור, כל הצמצומים נקרא דיבור, כל ההגדרות נקראים דיבור, וכבד פה פירושו מעל הדיבור, מעל המחשבה, לפני השכל, לפני השכל המצומצם, מעל הזמן, מעל המקום. כי מעל הזמן ומעל המקום, אם אתה נמצא כמו הקבצן העיוור או החירש, או שאר הקבצנים, אם אתה נמצא מעל הזמן ומעל המקום, אתה לא יכול להיות דברן. למה אתה לא יכול לדברן? כי אין מה לדבר, כי מעל הזמן ומעל המקום, אין שום דבר מוגדר. אז מה שייך לדבר? לכן כבד פה, הכוונה היא נמצא מעל, מעל הדיבור, מעל עולם המעשה, מעל המלכות, המלכות נקרא דיבור, אתה נמצא מעל כל הדברים. בכל מקרה, פה רבי נחמן תכף יבאר עוד היבט מסוים של הכבד פה. מתוך כך בינו בא ויאמר הנני, ונפל עליהם ונשק אותם, ואמר להם גם כן כנ"ל, בתחילה בירכתי אתכם שתהיו כמוני, עתה אני נותן לכם במתנה הדרשה שתהיו כמוני. ועכשיו אומר להם הקבצן הכבד פה, ואתם סבורים שאני כבד פה? אין אני כבד פה כלל, רק שהדיבורים של העולם שאינם שבחים להשם יתברך, אין בהם שלמות. אבל כן הוא נראה ככבד פה, כי הוא ככבד פה מאלו הדיבורים של העולם שאין בהם שלמות. זאת אומרת, הקבוצן, הכבד פה אומר להם, תקשיבו, למה אתם חושבים שאני כבד פה? כי אני לא משתתף בדו-שיח שלכם. זאת אומרת, אנשים יושבים, מתחילים לרחל, עניינים כאלה, עניינים אחרים, והקבוצן הזה יושב, שותק, אומרים, הקבוצן הזה הוא כבד פה, הוא לא יודע לדבר, ואם הוא מדבר, הוא מדבר משהו לא ברור. מה זה כבד פה? כי היה בסיפור, בהתחלה אמרנו שהוא... הם לא הבינו אותו, אבל הוא הבין אותם. זאת אומרת, כבד פה, יש בזה הרבה היבטים. אז פה נגיד רבי נחמן מביא את ההיבט, שהוא כבד פה מהדיבורים של העולם. זאת אומרת, הוא לא מדבר את הדיבורים של העולם. למה הוא לא מדבר את הדיבורים של העולם? כי הוא אומר, אין בזה שלמות. אני בן אדם שמחפש שלמות. מה שמעניין אותי זה רק השלמות. אז אני לא רוצה לדבר על דיבורים שאין בהם שלמות. למה בדיבורים של העולם אין בהם שלמות? מה הכוונה? הכוונה היא שהאדם מחפש את חוויית השלמות. עכשיו, כל הדיבורים של העולם זה לא חוויה של שלמות, זה חוויה של חיסרון. כל מה שאתה מדבר בעולם, אתה מדבר על חסרונות. כפי שכבר הסברנו בקבצן החרש. אני אתן דוגמה, אפילו בן אדם שומע את המילה שולחן, זה חיסרון. למה? למה שולחן זה חיסרון? כי השולחן חסר את מה ששונה ממנו. זאת אומרת, השולחן הוא ישות שיש לו חיסרון. מה החיסרון של השולחן? שהוא לא קוד, שהוא לא תנור. שהוא לא מקרר, לא משנה. זה החיסרון של השולחן. עכשיו, כל דבר בעולם יש לו חיסרון. עכשיו, אפילו אני אחדד, אפילו שאתה אומר את המילה אלוהים, זה גם חיסרון. למה? כי אלוהים חסר את מה שהוא לא. אלוהים הוא לא העולם. אלוהים הוא לא אתה. אז גם יש חיסרון. זאת אומרת שכל הדיבורים של העולם הם בעצם דיבורים מלא חסרונות. אתה כל הזמן מדבר על דברים של חסרונות. אתה מדבר על ישויות שהן חסרות.
הקבצן הכבד פה לעומת זאת, הוא לא מדבר, הוא רוצה שלמות, ולכן הוא לא מדבר על דיבורים ש... על דיבורים חסרונות, הוא מבחינתו, לכן כביכול אומרים הוא שותק, הוא לא מתערב בשיחה. שזה דומה לקבצן החרש, ושאומרים כאילו חרש, הוא לא שומע, הוא לא רואה את הבעיות שלנו. אבל המהות, ומה הוא אמר? הוא אמר, הדיבורים של העולם שאינם שבחים להשם יברך, אין בהם שלמות. מה זאת אומרת? שבאיזה דיבורים יש שלמות? בדיבורים שהם שבחים להשם יברך. עכשיו, מה קשור דיבורים שהם שבחים להשם יברך שיש בהם שלמות? כאילו, מה זה דיבורים שהם שבחים להשם יברך? ואיך בדיבורים שהם שבחים להשם יברך, איך יש בהם שלמות? העניין הוא די פשוט. השלמות זה האחדות, אוקיי? שלמות פירושו אחדות. מה זאת אומרת אחדות? למה שלמות זה אחדות? אני רק בשביל הפרוטוקול אני אגיד שגם אחדות זה לא שלמות. למה? כי ברגע שאמרת אחדות, אם, אני אדגש על המילה אם, אם כאשר אמרת את המילה אחדות, התכוונת להפריד אותו מהנפרדות, זה לא שלמות, כי אמרת אחדות שונה מנפרדות. אבל אם כשאמרת אחדות, התכוונת לומר אחדות שווה נפרדות, זה השלמות, שההפכים מחוברים אחד לשני. עכשיו, השלמות זה האחדות. כאשר אתה מחבר את כל ההפכים כישות אחת, זה נקרא שלמות. למה? כי שום דבר לא חסר. יש לך את כל ההפכים בבת אחת. בשכל של האחדות אתה מסוגל לחשוב על דבר והתבוכו בבת אחת. וזה נקרא השבחים של השם יתברך. מה זאת אומרת? הכוונה היא שברגע שאתה מדבר משהו, ואתה בעצם מבין איך הדיבור הזה הוא ביטוי של האחדות, אז בעצם הדיבור הזה הוא השבח של השם יתברך. כמו שרבי נחמן באר, שהצדיק האמיתי כאשר מבזים אותו, הוא יודע, או מקללים אותו, או מה שזה לא יהיה, הוא יודע לקחת את הדיבורים האלה ולפרש אותם כשבחים של השם יתברך. כי רבי נחמן אומר, אם מישהו מקלל אותך, ואתה חושב שהוא מבזה אותך, מי אתה בכלל שהוא יבזה אותך? אתה נמצא בהיכל המלך. וכל הדיבורים שיש בהיכל המלך זה שבחים של המלך. אז איך בכלל חשבת שדיברו עליך? הרי מה גרם לך בכלל לחשוב שמישהו מתייחס אליך? כל הדיבורים בעולם, זה בכלל שבחים של המלך, כל הדיבורים מכל הסוגים. כמו לדוגמה, אני אזכיר את זאת פעם, כל הדוגמה נגיד לתורה, נגיד אומרים, אלוהים אמר לי לעשות. מי אתה שידברו אליך בכלל שגידו לך לעשות? אתה פחות מגרגיר רבק, אתה כלום. למה בכלל חשבת שמדברים אליך שתעשה משהו? זה הכל שבחים של המלך, כל הדיבורים בעולם, כל הרצונות, כל המחשבות, זה הכל שבחים של המלך. מה זאת אומרת שבחים של המלך? הכוונה ביטויי השכל של האחדות. יש שכל של אחדות שהוא השבח של המלך, וכל הדיבורים בעולם הם שבחים של המלך. עכשיו, אם אתה מבין את זה, זה נקרא שבחים של המלך. עכשיו, הקבצן, הכבד הפה, בפועל הוא כן היה מדבר, כן? מדבר זה בסדר. השאלה כמו המליץ, בסיפור על הבעל תפילה, שהוא היה מדבר דברים מאוד יפים, ותכף גם הוא יגיד פה שהוא מדבר, הקבד פה גם הוא יגיד תכף שהוא מדבר דיבורים מסוימים. העניין הוא שכאשר בפועל, אם אתה מקלפי חוץ, אתה רואה קבצן קבד פה, אתה כן רואה אותו מדבר. אלא מה? שהוא לא באמת מדבר על מה שאתה חושב שהוא מדבר. עוד פעם, הקבצן הקבד הפה, הצדיק האמת, החכם האמיתי, אוקיי? הוא מדבר, מדבר, מה שאתה רוצה מדבר. אלא שמבחינתו הוא לא מדבר על מה שאתה שומע שהוא מדבר. כי בכל דבר בעולם יש בעצם פנימי וחיצוני. והצדיק האמיתי, כאשר הוא מדבר דיבור, יש בדבר שנקרא תורת עתיק הסתימאה. השכל של האין סוף. עכשיו, כאשר צדיק אומר משהו, הוא בעצם אומר לך משהו אחר, אבל הוא מלביש לך אותו בדיבור הגשמי שאיתו הוא דיבר איתך. זאת אומרת, הצדיק אומר לך איזה משהו מסוים, אומר לך, סתם, תעשה ככה, אוקיי, אומר לך כל דיבור, אומר לך, אתה יודע, בוא תראה מזג האוויר, אומר לך איזה דיבור, אבל בעצם... הצדיק, מה אכפת לו? מה, נגיד שצדיק אומר לך, נגיד חכם אמיתי אומר לך, בוא תראה עכשיו בחוץ יורד גשם. כן, עכשיו, מישהו שהוא חכם אמיתי, מה אכפת לך שבחוץ יורד גשם? מה זה בכלל מעניין? יורד גשם, יורד גשם. מי זה מעניין בכלל? אתה לא יודע שהכל אחד? איך בכלל עלה בדעתך להגיד בחוץ יורד גשם? הרי זה הכל אחד. מה שאיך בכלל לדבר? בשכל האמיתי, בכבד הפה שהוא נמצא באחדות,
אז מה שייך בכלל לדבר דיבורים? איזה דיבורים אתה מדבר? הרי זה אחד, הרי באחד לא שייך לדבר. מה, כי כל הדיבורים זה הגדרות, אתה מפריד דברים, אבל הכל אחד, מה בכלל אתה מדבר? ובכל זאת הצדיק האמיתי מדבר. העניין הוא שהוא מדבר את השכל של האחדות. עכשיו, מה זה נקרא מדבר את השכל של האחדות? איך אפשר לדבר את השכל של האחדות? זה עניין אחר. אבל בכל מקרה יש שכל אחר שהוא השכל של האחדות, שהוא מולבש בכל הדברים של העולם. זאת אומרת, יש תמיד איזה שכל, איזה כיוון, איזה משהו, איזה עומק, איזה משהו מסוים שנמצא מאחורי הדיבור. עכשיו, כשצדיק מדבר דיבור, הוא בעצם מדבר איתך את מה שיש מאחורה. אתה שומע את הלבוש החיצוני, אבל הוא מתכוון ללבוש הפנימי. רבי נחמן סיפר שלפני, דגש לפני, לפני שהוא הגיע לשכל של ארץ ישראל, הוא לא יכל לדבר עם אנשים. כן, אבל מה לדבר עם אנשים? מה זה מעניין? אנשים כל היום חופרים וחופרים וחופרים, 100% ממה שהם מדברים לא מעניין. לא מעניין, מה זה מעניין? אתה בסוף מת בכל מקרה, אז ממילא 100% מהדברים פה לא מעניינים. כל גם, נגיד, דיבורים על דברים אחרים, הם לא תכליתיים, הם חסרי משמעות, הם בלי פואנטה, כאילו, כל הדיבורים פה של העולם, מה התכלית? מה נותן לך הדיבורים? הדיבורים לא נותנים שום דבר, הדיבורים לא נותנים שום דבר, הדיבורים של העולם. אז רבי נחמן סיפר, הוא היה אדם מאוד תכליתי, כי רבי נחמן אמר, הסיבה שאנשים רחוקים מאלוהים, זה רק בגלל שהם לא מסתכלים על התכלית. אם אדם מסתכל על התכלית, ויגיד, רגע, מה התכלית? למה אני חי בכלל? מה הסיבה? למה אני מתאמץ? למה אני צריך לאכול 3 פעמים ביום? ועוד לעבוד בשביל זה. מילא, אתה גם אוכל 3 פעמים ביום, אתה גם צריך לעבוד כדי לאכול 3 פעמים ביום. אתה עומד 10-20 שעות ביום, וזה בשביל לאכול 3 פעמים ביום, ובסוף אתה מת. זה שיגעון לא נורמלי, כאילו, אתה מתאמץ כל כך הרבה, בשביל דבר שנגמר, כאילו, זה לא הגיוני. וגם המשוגעים שעובדים בשביל העולם הבא, הוא אומר, טוב, אני עכשיו אעשה מצוות לעולם הבא. כן, גם הוא משוגע, כי מה ייתן לך? נגיד שעכשיו, מה אתה רוצה שיתנו לך? גן עדן, כך גן עדן, מה זה נתן לך? שום דבר, עדיין יש בתוכך חיסרון בלב. זה לא משנה, תהיה בגן עדן, תהיה פה, תהיה שם, בכל מקרה חיסרון כאן. אתה לא מסתכל מה התכלית מכל התאוות של העולם הזה או של העולם הבא, כי כל התאוות זה שיגעון. כי לא משנה מה יהיה לך, בנוסף לכל, אתה לא משנה מה יהיה לך, אתה סתם, זה לא, אתה בסוף עדיין מרגיש שחסר לך משהו, בשביל מה אתה כל כך מתאמץ? בכל מקרה, רבי נחמן היה בן אדם תכליתי, וכבן אדם תכליתי היה לו מאוד קשה לדבר עם אנשים, מאוד, הוא לא יכל לדבר איתם. אין לו, כי אין לו שיח. הוא מתעניין עכשיו בלנסות להבין מה קורה כאן במציאות, והם מבלבלים את המוח לכל מיני שטויות. תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה. מה זה מעניין? זה לא מעניין. הבן אדם אומר, אני רוצה להבין את המציאות, רוצה להבין את עצמי, מה אני רוצה, מה התכלית, מה הסיבה, למה זה, והם קודחים וחופרים על כל מיני שיגעונות, וזה לא מעניין הדיבורים האלה. ורבי נחמן אמר שאחרי שהוא הגיע לארץ ישראל, אחרי שהוא קיבל את השכל של ארץ ישראל, עכשיו הוא יכול לדבר כמה שהוא רוצה, בכל נושא שהוא רוצה. למה? כי הוא תמיד דבוק בשורש. כל הדיבורים שלו הם בעצם לבושים של השכל העליון. ולכן רבי נחמן תמיד שיבח את עצמו על שיחות חולין שלו. אז זהו שיבח את עצמו. כי יש הרבה כאלה שיודעים להגיד דיבורים יפים. השאלה היא, עד כמה אתה יכול לדבר שיחת חולין ועדיין להישאר בתוך החשיבה, בתוך החשיבה של האחדות? כי אנשים, נגיד, שלומדים תורה, או אנשים רוחניים, הם אנשים מסכנים. למה הם אנשים מסכנים? רבי נחמן, לדוגמה, לפני שהוא הגיע לארץ ישראל, לשכל של ארץ ישראל, הוא היה השכל של ארץ ישראל, הכוונה השכל של האחדות. לפני שהוא הגיע לארץ ישראל, היה בן אדם מסכן. למה בן אדם מסכן? כי היה אצלו הפרדה בין הרוחניות לבין הגשמיות. הוא לא יכול לדבר, כמו אצל טיפשנו זיכרונה מברכה, אמרו, כותפים מלוך עלי שיח, אלה שפוסקים בלימודם ועוסקים בדברי שיחה. הם שלא עליהם הרבה שכל בראש, הם אמרו, חזל, כן, שלא עליהם הרבה שכל בראש, אמרו, אם אתה במשך לימודך מפסיק את הלימוד ומתחיל לדבר דברי חולין, יאכילו אותך גחלי רטמים, יתנו לך לאכול גחלים לוהטות, האלה שהמודים הולכים על הגחלים האלה, יתנו לך לאכול את הגחלים האלה. למה? כי פסקת מדברי תורה ועסקת בדברי שיחה. ולא בשיחות חולין. אבל את זה אומרים אנשים שאין הרבה שכל, כי אם היה לבן אדם שכל אמיתי, את השכל של האחדות, והוא היה יודע שהבורא מלובש בכל דבר ודבר בעולם,
עכשיו אתה יכול לדבר מה שאתה רוצה, אם אתה מחובר לשוף, שאתה דבר מה שאתה רוצה. הרעיון הוא שהוא הכבד פה, הוא היה כבד פה בדיבורי העולם. אוקיי? זאת אומרת, אם אתה מחובר לשוף, שאתה דבר מה שאתה רוצה. הרעיון הוא שהוא הכבד פה, הוא היה כבד פה בדיבורי העולם. אוקיי? זאת אומרת, בפועל הוא לא דיבר שום דבר בדיבורי העולם. חשבו שהוא מדבר שיחות חולין, אבל באמת אין לו שום קשר לשיחות חולין. השיחות חולין מבחינתו לא קיימות כלל. למה? כי הוא מעל הזמן ומעל המקום, אז מה שאת בכלל לדבר שיחות חולין. עכשיו, כל הבחינות של הקמצנים הן רלוונטיות גם לגבי אלוהים, כן? גם לגבי אלוהים זה רלוונטי, גם אלוהים הוא קמצן עיוור, גם שאין לו כאילו שום, שאין לו שום הסתכלות בזה העולם, כי כל זמן העולם אינו עולה צוקר פיים, גם אלוהים הוא חירש, אלוהים לא שומע את מה שמבקשים ממנו. היהודים מתפללים כבר המון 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 זמן לעזור להם. לא שומע, חירש. למה חירש? כי כל הדיבורים שיש בעולם, הם גם חסרונות. אלוהים צריך את החבורת משוגעים הזאת שקודחת לו בראש, תעשה, תעזור, תעזור, תעזור. שהם יסתברו לבד, חבורת משוגעים. כי הכל טוב, הם סתם מתלוננים, שומעים שזה רע. מתלוננים, רע לי, רע לי, רע לי. כמו נגיד יהודים, מבקשים אלוהים, תביא לנו את המשיח. כבר 2000 שנה מבקשים, תביא את המשיח. אבל למה הוא יביא לך את המשיח? העולם טוב, מה יעזור לך המשיח? מה ייתן לך? אז אלוהים הוא גם הקבצן החרש. עכשיו, אלוהים הוא גם הקבצן הכבד פה. למה כבד פה? כי מה זה אמרנו כבד פה? אתה מדבר, אבל על משהו אחר. עכשיו, מה זה הדיבור של אלוהים? העולם הוא הדיבור של אלוהים. מה שיש סביבנו, העולם, זה נקרא הדיבור. הדיבור של אלוהים זה העולם, הביטוי של אלוהים. מוצאות הנפש זה הדיבור, אוקיי? אז אלוהים דיבר, אלוהים מדבר את העולם. אלא מה? שכלפי חוץ נראה שאלוהים מדבר שיחות חולין. למה? כי הנה, אלוהים מדבר צמצומים. אלוהים מהווה צמצומים. אבל מצד האמת, כי אלוהים הוא גם מדבר כביכול, הוא מדבר שיחות חולין. כל העולם הזה זה הדיבור של אלוהים. מכל הדיבור של אלוהים הוא שיחת חולין. כי מה זה? זה צמצומים? זה מה? מה אתה מדבר צמצומים? תברא אין סוף. למה אתה בורא צמצומים? תברא עוד אלוהים כמוך. למה אתה בורא צמצומים שלך? אבל מצד האמת, אלוהים הוא כבד פה. הוא לא מדבר שום דבר. הוא מדבר רק את השבחים של המלך. מה זאת אומרת רק את השבחים של המלך? את החיבור של הנפרדות לאחדות. תדע לך שכל הדיבורים שאלוהים מדבר אותם הם בעצם ביטויים של האין סוף. הם בעצם, אתה בצמצום שלך, שאתה חרש ועיוור, אתה, ושאתה לא יודע לדבר את השבחים של המלך, אתה בעצם חושב שהוא מדבר איתך צמצומים, אבל מצד האמת הוא מדבר איתך אין סוף, כי כפי שכבר הסברנו בהתחלה, בן המלך גם כרגע הוא מלך, כי האפשרי גם כרגע הוא מחויב. עכשיו, אנשים לא מבינים מה זה אומר מחויב, כן? מחויב פירושו אלוהים. מחוץ למקום, מחוץ לזמן. וכל הצמצומים האפשריים בתוך המקום והזמן, מצד האמת הם מחויבים. זאת אומרת, הבורא הוא כבד פה. הוא לא מדבר את מה שאתה חושב שהוא מדבר. אתה חושב שהוא מדבר צמצום. בפועל הוא מדבר לך אין סוף. זאת אומרת, הדיבור של אלוהים הוא לא צמצומים. מה שאלוהים ברא זה לא צמצומים שלו. אלוהים ברא אין סוף שלו. זאת אומרת, אלוהים ברא שכפולים שלו, כי כל ישות היא אלוהים. אלוהים אין סופי כמו האלוהים הראשון. בהכל מוחלט, מעל הזמן, מעל המקום, כל יכול, מה שאתם רוצים, הכל, כל, לכל. אלא שהאדם בא, הבן מלך, בגלל שנדפק לו מנגנון, אז הוא חווה את זה אחרת, בשכל האנושי. ולכן מה שאני אומר, שהדיבורים של הנושא של הקבצנים, הוא, כל הפרספקטיבות האלה הם רלוונטיות גם לגבי אלוהים, כי איך הנשר אמר על הקבצן העיוור, אמר לו בוא, אתה כמוני. זאת אומרת, כל מה שרלוונטי לגבי הקבצן, רלוונטי גם לגבי אלוהים. מי שרוצה לדעת איך אלוהים חווה את המציאות, שיבדוק איך הקבצן חווה את המציאות. מי שרוצה לבדוק איך הקבצן חווה את המציאות, שיבדוק איך אלוהים חווה את המציאות, כי זה מבחינה אחת, אין הבדל בין ה... עכשיו, אלוהים זה לא מישהו, כן? אלוהים, הכוונה, זה לא מישהו. הכוונה, בתודעה גדולה יותר, בשכל הגדול יותר, ככה מבינים את המציאות. זה הכוונה. אלוהים פירושו השכל הגדול ביותר. בהבנה הגדולה ביותר לכל אחד. זה נקרא אלוהים. כשמישהו אומר יש אלוהים, הכוונה האמיתית של זה, תדע לך שהכל אחד. זה נקרא יש אלוהים. יש שכל מאוד גדול שבו כל אחד. זה הרעיון. בכל מקרה, הקבצן אומר להם, אני לא כבד בה. הדיבורים של העולם שאינם שבחים לשם יתברך, אין בהם שלמות.
ועל כן הוא נראה כחבד פה, אבל באמת, אין אני כבד פה כלל. הוא אומר להם, אתם חושבים שאני כבד פה, אבל אני לא כבד פה כלל. אדרבה, אני מליץ ודברן נפלא מאוד. אני יודע לדבר את כל הדיבורים שבעולם. ואני יכול לדבר חידות ושירים נפלאים, עד שאין נמצא שום דברה בעולם שלא ירצה לשמוע אותי. הוא אומר להם, אני יכול לדבר דיבורים כל כך יפים, שאין אף אחד בעולם שלא ירצה לשמוע את מה שאני מדבר. לא רק שאני לא כבד פה, אלא שיש לי יכולת דיבור כזאת, שאני יכול לדבר דברים כל כך יפים, שאף אחד, שלא יהיה אפילו אחד בעולם שלא ירצה לשמוע את מה שאני מדבר. מה זה החידות? מה זה החידות והשירים שהוא מדבר? מה זאת אומרת? החידות והשירים שהוא מדבר פירושו ההלבשה של השכל העליון בשכל התחתון. החידה הכי גדולה בעולם היא הצמצום של הבורא. זה החידה הכי גדולה בעולם. איך האינסוף צמצם את עצמו? זה החידה הכי גדולה בעולם. זאת אומרת, איך מעין מתאווה יש, איך מהעין מתאווה היש, זה החידה הכי גדולה בעולם. איך היש הוא גם אין בו זמנית, זה החידה הכי גדולה בעולם. עכשיו, הקבוצן יודע לדבר איתך דיבורים שמולבש בהם השכל הגדול ביותר, כי הקבוצן יודע לדבר כל דבר. מה זאת אומרת הוא יודע לדבר כל דבר? הכוונה מבין, מסוגל לתקשר איתך בכל נושא. למה? כי הוא בכל נושא מבין את השורש שלו. יש כאלה שהם מומחים בתחום אחד. הקבוצן, עקבת פה, שנראה שהוא לא מבין, כן? הוא מומחה בכל התחומים. למה מומחה בכל התחומים? כי הוא מבין את השורש של כל הדברים. לכן הוא יכול לדבר איתך בכל נושא ונושא. כל נושא ונושא שתיתן לו, הוא יכול להסביר לך את העומק שלו. אם עכשיו הדוקטור יבוא לקבוצן עקבת פה ויסביר לו איזה משהו בענייני תרופות, הקבוצן מבין, יסביר לדוקטור את עצמו, לפרופסור, לפסיכיאטר, לאסטרונאוט, לא משנה, בכל תחום ותחום. הקבוצן שנראה שהוא לא מדבר, הוא מסוגל לדבר ולהסביר לך את עצמך טוב יותר ממה שאתה מבין את עצמך בכל תחום ותחום. קחו את הפרופסור הכי גדול בעולם, שמיומו הראשון עד יומו האחרון למד לא משנה איזה מומחיות, מומחיות של לא משנה מה, אוקיי? הקבצן כבד הפה, אם הוא יושב עם הפרופסור הזה, הוא יכול להסביר לפרופסור את עצמו יותר טוב מה שהפרופסור מבין את עצמו. למה? כי הקבצן מבין את השורש. זה הכוונה שאין נמצא שום דבר בעולם שלא רוצה לשמוע אותי, כי הקבצן כמו הבעל תפילה. מה הייתה אחת מהיכולות של הבעל תפילה? שהוא אמר, שהוא דיבר עם כל אחד ואחד בשפה שלו, עם הדוקטור הוא דיבר בשפה שלו, עם המנקה בשפה שלו, כל אחד בשפה שלו, כי הבעל התפילה ידע את השפות של כולם. ידע את כל השפות, מה זאת אומרת כל השפות? יכל לתקשר עם כולם בכל רמה שהיא. ידע את שפת המשוגעים, ידע את שפת הרחמים, ידע את שפת הדתיים, ידע את שפת החילונים, ידע את שפת נאיבים ואת שפת הריאליים ואת שפת האופטימיים ואת שפת הפסימיים, לא משנה, את כל השפות הוא יודע, הוא חי תקשר עם כל הרבדים. למה? כי יש לו את החיבור לשורש שמחובר לכל הדברים. וזה גם כן הובא אחר כך על הקבצן שהיה הצוואר שלו עקום, שהוא אמר, אני יכול להשליך קולות. להשליך קולות, הבחינה שלו זה הכוונה להלביש דבר בדבר, זה נקרא להלביש קולות. הוא יכול לעשות שישמעו את הכל שם ולא ישמעו את הכל פה, להלביש לך שחלים בצורות יפהפיות ומדהימות, שאין דבר יותר יפה מן בעולם, שזה היכולת של אלוהים. למה היכולת של אלוהים? כי אלוהים לקח את האינסוף ולביש אותו בתוך צמצום. זה אותה היכולת, לקחת שכל אינסופי ולביש אותו בתוך צמצום. כי רבי נחמן אומר, יש שני סוגי תורות. יש תורות מלמטה למעלה ויש תורות מלמעלה למטה. רבי נחמן אומר, התורה פה שיש בעולם, השכל פה שיש בעולם, כולל כל השכל, כולל כל התורות, זה שכל קטן, אפשר לקחת את כל חוכמת היהדות ולסכם אותה במשפט אחד, את כל חוכמת הבודהיזם במשפט אחד, את כל חוכמת הפיזיקה לסכם בחוק אחד. עובדה, סיכמו את כל הפיזיקה בחוק אחד. אבל הקבצן האמיתי שהוא כבד פה, הוא יכול לדבר איתך מלמעלה למטה, כי כל החוכמות זה מלמטה למעלה. אז קח את מלמטה זה רחב, זה הרבה, זה נראה הרבה שכל, כן? יש מלא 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 אנשים קודחים וחופרים ונותנים דברים מאוד, שנראים מאוד רציניים. אבל באמת את כל מה שהם אמרו אפשר לסכם ככה סיכמנו, במילה אחת סיכמנו את כל ההרצאה של הבן אדם, סיכמנו מילה אחת. את כל הספר, את כל התורה, את כל הזה סיכמנו במילה אחת.
אפילו בשתיקה אפשר לסכם את הכל. אבל הוא אומר, יש שכל הפוך, יש שכל שהוא מלמעלה למטה, שלמעלה זה רחב ולמטה זה צר. כי זה שכל של אין סוף שמולבש לך בתוך דיבורים. כי כל דיבור ודיבור מכיל בתוכו אין סוף דיבורים. אתה יכול לקראת כל דיבור ולפרש אותו בצורה אינסופית. זה היה שזה בעצם אלוהים. אלוהים לקח דבר אינסופי ולביש אותו בתוך צמצומים. אתה יכול להסתכל על העולם כעל נפרדות שיש בה טיפה אינסוף. אתה יכול להסתכל על העולם כעל אינסוף שיש בו טיפה נפרדות. תלוי איך אתה מסתכל על זה. והקמצן הכבד הפה היה יכול לקחת את השכל אינסופי ולהלביש לך אותו בתוך צמצומים, חידות ושירים. מה זה חידות ושירים? חידות ושירים, עוד פעם, זה מה שהסברנו בהרצאה אחרת משיחות הר"ן, שרבי נחמן אמר שיש אור אינסופי באלף עולמות ואתה לא יכול ליהנות ממנו, מה לעשות, או שאתה מבין את כולו או שלא, אבל חכם אמיתי יכול לחלק לך אותו לחתיכות קטנות ולתת לך כל פעם ליהנות מחתיכה אחרת עד שתבין את השכל הגדול. זה החידות והשירים, שבעצם לוקחים את השכל הגדול ומלבישים לך אותו בשכלים קטנים. עכשיו, מה זה נקרא שירים? מה קשור פה שירים? שירים זה לא מה שיש, רבי נחמן אומר, לעתיד לבוא יתגלה הזמר, הזמר של עתיד לבוא. והננחים, מה שנקרא, אלה שאומרים, נחמן מאומן, כן? הם חושבים שהשיר שיתגלה לעתיד לבוא זה הננח הזה, כן? אבל זה לא השיר. בסיפור על הבן מלך ובן שפחה שהתחלפו, איש היה אר נתן לבן המלך, נתן לו כלי, שאם הוא ישים אותו על כל בימה, הבימה תתחיל לנגן. מה זאת אומרת? השיר, הכוונה שאתה שומע את המוזיקה של העולם, זה נקרא השיר. אתה שומע, רבי נחמן אומר, מברר את הרוח הטובה מהרוח הרע, אתה מבין איך האין סוף מלובש בתוך המציאות, זה נקרא השיר. זה מה שהוא נתן לו. שים את השכל הזה על כל בהמה, על כל דבר גשמי, והדבר הזה יפור לך לדבר אוכל, תתחיל לנגן לך, תתחיל לראות פה דברים יפהפיים בעולם. כי העולם הזה הוא יפהפה, כן? יש פה עולם... השתיקה זה הכי יותר יפה מכולם, אבל גם בנפרדות שלנו יש פה דברים מאוד יפים. אבל בשביל ליהנות מהעולם, אתה צריך שכל. מה זאת אומרת? צריך להבין מה יש מאחורה, מה המשמעות, איך השבח של הבורא מלובש בכל דבר, תזכרו. היופי של הבורא, היופי של העולם זה השבח של הבורא, רק זה השלמות, כפי שהקבצן אמר. רק השבחים של הבורא, רק בהם יש שלמות. אלא מה? שאף אחד, אנשים בגלל שהם חרשים, הם לא שומעים איך השבחים של הבורא מלובשים פה בעולם. מה זאת אומרת? תגיד עכשיו חדשות, מישהו אומר בחדשות משהו. איך השבח של הבורא מרומז בתוך החדשות האלה? עכשיו אדם אומר, בן אדם אומר למישהו, אמא רצחה את הילדים שלה, נגיד את רואה. אוקיי, איך בזה יש את השבח של הבורא? מה זה קשור בכלל לשבח של הבורא? זה משבח את אלוהים? איך זה משבח את אלוהים? אם היה לך שכל אמיתי, היית מבין שכל דבר ודבר יש בו שכל מאוד גדול, והיית מבין ומסוגל ליהנות מכל שכל, מכל מחשבה בעולם, היית יכול להחיות את עצמך. כי אנשים, אין להם חיות. יש להם מלא מחשבות במשך היום בראש, והם לא, אין להם הנאה מזה. אבל מי שיודע את השכל הגדול, הוא יכול ליהנות מהחיות שיש בכל דבר. ובאלו, ואז הקבצן אומר להם, ובאלו החידות והשירים שאני יודע, יש בהם את כל החוכמות. הוא אומר להם, תקשיבו, השירים והחידות שאני יכול לדבר אותם, יש בהם את כל החוכמות בעולם, כל החוכמות, כל השכלים, כל התיאוריות, כל הפילוסופיות, כל השיגונות, כמה שאני כל, כי גם שיגונות זה חוכמות. בדיוק כמו חוכמות, מה שנקרא, כמו שיש חוכמת הפיזיקאים, יש חוכמת המשוגעים, חוכמת הפסיכופטים, חוכמת הרוצחים, כל אחד יש לו את החוכמה שלו, חוכמת הלא חכמים. והוא אומר להם, בדיבורים שאני יכול לדבר, יש בהם את כל החוכמות בעולם. ויש לי, למה יש את כל החוכמות בעולם? כי אם יש לך את החוכמה של האין סוף, אז יש לך את כל החוכמות בעולם. כי בשכל הגדול ביותר של האחדות כלולים כל השכלים בעולם. ויש לי הסכמה על זה מאותו האיש הגדול שנקרא איש חסד האמת, ויש בזה מעשה שלמה. ואז אומר, תדעו לכם, יש לי הסכמה על כל מה שאמרתי לכם, על החידות ועל השירים ועל זה וזה, יש לי הסכמה מאיש חסד האמת. יש מישהו שהוא איש חסד האמת, והוא נתן לי את ההסכמה לדבר הזה, ותכף רבי נחמן אומר, ויש בזה מעשה שלמה, תכף נסביר סיפור שלם, את כל הנושא של החידות והשכל וזה שיש בתוך הדיבורים של הקבצן כבד הפה.
כי פעם אחת ישבו כל החכמים, וכל אחד התפאר בחוכמתו. רבי נחמן אומר, פעם אחת ישבו כל החכמים. וכל אחד ואחד מהחכמים התחיל לשבח את עצמו ואת החוכמה שלו, וכמובן שלא באמת ישבו כל החכמים, החכמים מעולם לא נפגשו. רבי נחמן מתכוון להגיד לך, אם כל החכמים היו נפגשים, זה מה שהיה, והיו משבחים את החוכמה שלהם, זה מה שהיה בעצם קורה שם. גם אחר כך שרבי נחמן אומר, היה אחד שאמר ככה ואחד שאמר ככה, ופתאום בא מישהו שאמר ככה, זה לא באמת שבא מישהו שאמר ככה. רבי נחמן נותן לך כוונה כל מיני פרספקטיבות, נגיד בסיפור על הקבצנים, שרבי נחמן אמר, קבצן אחד אמר שהוא זוכר ככה, וזקן אחד בסיפור על בקבצן העיוור בסיפור על הזקנים, שאחד אמר שהוא זוכר זיכרון כזה, אחד זיכרון כזה, זה לא שבאמת מישהו אמר את זה. הכוונה היא שרבי נחמן אומר כל מיני פרספקטיבות להסתכל, הוא אומר, יש פרספקטיבה כזאת, יש פרספקטיבה כזאת. אז אותו דבר רבי נחמן אומר פה, פעם אחת ישבו כל החכמים, וכל אחד התפאר בחוכמתו. כל אחד, רבי נחמן עכשיו מתחיל בעצם לקחת את כל החוכמות בעולם ולהסביר לך את השבח של כל החוכמות בעולם, כל חוכמה וחוכמה, להתחיל לדרג את החוכמות ולהסביר לך מה החוכמה השורשית ביותר, ואז בסופו של תהליך נגיע למסקנה שהקבצן כבד הפה היה החכם הגדול ביותר בעולם, ולכן בעצם הוא גם יכול לדבר את כל, את כל הדיבורים הכי חכמים בעולם. זה היה מתפאר שהמציא בחוכמתו עשיית ברזל. אחד אמר, אני המצאתי ברזל, אני יודע איך לעשות ברזל. וזה התפאר במין מתכות אחר. זה כמו עשו כנס של יזמים סטארט-אפים, אבל לא את היזמים של היום, את היזמים המקוריים. את אלה שהמציאו את הגלגל, את אלה שהמציאו את המתכת, את כל הממציאים, כנס הממציאים הגדול ביותר בעולם. וכל אחד מתחיל לשבח, אתה יודע, אני המצאתי ככה, ואני המצאתי ככה. מישהו אומר, אני המצאתי דרך לעשות ככה. ואז בא הקבצן הכבד הפה, עושה להם הוא, ככה עושה להם רוח, כולם עפים, אומרים להם, תקשיבו, ואני המצאתי את השכל שלכם. זה שכל הרבה יותר גדול, אני המצאתי את האפשרות שיהיה לכם שכל. הרבה יותר חכן מכם. בכל מקרה, זה התפאר שהמציא, אמר, אני המצאתי איך עושים ברזל. וזה התפאר שהמציא מתכת אחרת. וזה התפאר שהמציא, אמר, אתה המצאת ברזל, אני המצאתי איך עושים כסף. כסף זה יותר חשוב מברזל. כסף מתכת כסף. וזה, ואחד אומר, עזוב, אבל אני המצאתי איך עושים זהב, ואני יודע איך לייצר זהב. וזה היה מתפאר שהמציא כלי מלחמה. אחד אומר, אתה יודע, אני המצאתי את ה-F-18, את הטנק מסוים. וזה היה מתפאר שהמציא כלי מלחמה, וזה היה מתפאר שהוא יודע לעשות אלו מתכות שלא מאלו הדברים שהם עושים מהם אלו מתכות. זאת אומרת, אחד התפאר, תקשיבו, אני יודע לעשות את כל מה שאתם יודעים לעשות, אבל לא מאותם חומרים, אלא מחומרים אחרים. עכשיו, מה זה אומר? עכשיו, תתחילו להתרכז טוב טוב, כי אתם מתחילים לצלול פה לעומק. עכשיו היה לנו השוואה. אחד אמר, אני ייצרתי ברזל, אחד אמר, ייצרתי כסף, אחד זהב, אוקיי? ברזל הכי נמוך, כסף מעליו, זהב מעליו. אחד אמר, המצאתי כך, אחד אמר, המצאתי כך. עכשיו אנחנו מתחילים להיכנס לעומק של העניין. השבח שהבן אדם הזה שיבח את עצמו אמר, אני יודע לעשות את המתכות האלה מחומרים אחרים. למשל, למה הדבר דומה? הוא אומר לו, אתה יודע לייצר נפט מנפט. אתה יודע לקדוח באדמה להוציא נפט. אני יודע לקחת מים ולהפוך אותם לנפט. אתה יודע לקחת יהלומים ולהפוך אותם ליהלומים. אוקיי, להמציא יהלומים מחומר מסוים של היהלומים. אני יודע לקחת חול ולהפוך אותו ליהלומים. מה שנקרא כימאי, אני יודע לקחת את החול ולהפוך אותו לזהב. עכשיו, מה העומק שבדבר? זה לא פונקציה כמותית, זה לא שאני יודע יותר. שימו לב שמתחילים להיכנס פה לעומק של החוכמה. לעומק של החוכמה. זאת אומרת, כדי להיות מסוגל לקחת דבר אחד ולהפוך אותו לדבר אחר, אתה צריך להבין את זה עוד יותר עמוק. זאת אומרת, כי ברמה של האטומים נגיד, אתה לא יכול להפוך ברזל לזהב. אתה לא יכול להפוך חול... בוא נגיד, לא יודע ברמה של האטומים. לא מתחייב על זה ברמה של הנפרדות שלנו, זה ברמה של האטומים או ברמה של... אני רק אתן לצורך המחשה, נגיד. אף אחד לא יכול עכשיו לקחת חול ולהפוך אותו לזהב. אלא אם כן, אתה תיקח את החול, תפרק אותו לאטומים או לאלקטרונים, מה שזה לא יהיה,
ותרכיב מחדש את האלקטרונים בצורה כזאת, שייצרו אטומים בצורה כזאת, שמהם ייווצר זהב בצורה כזאת וכזאת. זאת אומרת, כדי להיות מסוגל לקחת דבר אחד ולהפוך אותו לדבר אחר, אתה בעצם צריך להיכנס לרמה הפנימית יותר, הבסיסית יותר של הדבר. זה כמו שאחד אומר, אני יכול לקחת רכב ולגרום לו לנסוע הפוך. איך? כי אתה צריך כאילו להיכנס לתוך המנגנון, לתוך התוכנה של המחשב, ושם לתכנת אותו לנסוע הפוך. כן, זה הרעיון. שימו לב שאנחנו מתחילים להיכנס, תכף ניכנס פה לעניין העומקים, כי הכבד פה הוא היה ברמת העומק הגדולה ביותר. הוא המציא את האפשרות שיהיו המצאות. זאת אומרת, כל חיים ממציאים המצאות. הוא ממציא את האפשרות שיהיו המצאות, כל חיים משתמשים בשכל. והוא המציא את השכל. בזכותו בכלל יש שכל, כן? זה הרבה יותר גדול. בכל מקרה, שזה רמת בעצם העומק הסופית. בזכותי יש שכל, זה רמת העומק הסופית. ובעצם עכשיו אנחנו מתחילים להיכנס פנימה לאותו אחד שמה, אני יודע לעשות את המתכות מדברים אחרים. שלא מאלו הדברים שהם עושים מהם אלו המתכות. אני יכול את אותו דבר להקים את דבר אחר. וזה היה מתפאר בחוכמות אחרות, כי יש כמה דברים שהמציאו בעולם על ידי חוכמות. כגון חומר גלם לעשיית מתכות, וחומרי נפץ, וקוצה בזה, וכל אחד היה מתפאר בחוכמתו. כל אחד אמר, אני המצאתי ככה, אני המצאתי ככה. ושימו לב לעוד נקודה, שהראשונים התפארו בלייצר חומר גלם, ואלה שאחריהם באו, הם יודעים להשתמש בחומרי הגלם, שזה פחות חוכמה. יש אחד שמייצר את החומר גלם, ויש אחד שהוא לוקח את מה שקיים, ועל בסיסו הוא מייצר דברים אחרים. זה נקרא, הם ציעו בעולם על ידי חוכמות. כאילו, אתה לקחת דבר קיים ורק הפכת אותו, כן? יש מזה גם כן חוכמה, אבל אף על פי כן זה מבוסס על חוכמה קודמת. יש תכף, רבי נחמן פה יבאר את העניין הזה יותר. כי תכף הוא יגיד שיש דבר שנקרא הרכבות, שאתה רק מרכיב חוכמות, זה כמו אתה לוקח, נגיד, למה היום יש הרבה המצאות? כי ההמצאות של היום הן לא המצאות אמיתיות. פעם המציאו את הגלגל, נגיד, אוקיי? עכשיו ממציאים איך להשתמש בגלגל, אבל המצאת הגלגל יותר גדולה באופן מהותי מההמצאה איך להשתמש בו. לוקחים טכנולוגיות קיימות, מרכיבים אותן ויוצא סטארט-אפ חדש. אבל להמציא את הטכנולוגיה המקורית היה הרבה יותר קשה. היה הרבה יותר, נגיד לדוגמה, לוקחים את החשמל ועושים איתו משהו. אבל ההוא שהמציא את החשמל התאמץ הרבה יותר מאשר להרכיב את ה... כי הוא המציא את הבסיס של הדבר. ענה שם אחד ואמר, הרעיון הוא שככל שאתה נמצא ברמת עומק גדולה יותר, ככה אתה חכם יותר. ככל שהדבר מורכב יותר, ככל שהוא ברמה פנים, ככל שהוא דורש ממך להבין את המציאות בצורה עמוקה יותר, ככה אתה חכם יותר. השאלה היא עד כמה החוכמה שלך כרוכה בהבנת המציאות לעומק. יש הרבה חכמים, אבל זו חוכמה מאוד חיצונית. השאלה עד כמה החוכמה שלך תלויה בהבנת המציאות. זאת השאלה. ענה שם אחד ואמר, ולכן עקבת פה היה הכי חכם, כי הוא היה ברמת העומק הגדולה ביותר שממנה בכלל נוצר השכל. ענה שם אחד ואמר, אני חכם יותר מכם. למה הוא היה מעל השכל? כי הוא היה מעל המחשבה בכלל. כן, מה אמרנו קודם? שהוא מעל המחשבה. מעל המחשבה זה עוד לפני המחשבה. בזכותו אתה בכלל יכול לחשוב. בזכות השכל שלו, יש לך בכלל אפשרות לחשוב. מה זה אומר בזכות השכל שלו? מה הכוונה בזכות השכל? אתה יכול לחשוב בזכות השכל שלו? מה זאת אומרת? הכוונה היא שיש לו רמת... צריך להזיר בזה הרבה עומקים, כן? אבל הרעיון הוא שהוא נמצא ברמת עומק שבהזדהות השכלית שלו יש לו את מה שיש לפני השכל שלך, לפני המחשבה שלך. ענה שם אחד ואמר, אני חכם יותר מכם, כי אני חכם כמו היום. ולא הבינו שם מה זה שאומר שהוא חכם כמו היום. היה אחד אמר, תקשיבו, אתם חכמים חכמים, אבל אני חכם כמו היום. היום, כן? היום. כמו יום. ולא הבינו, מה זאת אומרת שהוא חכם כמו יום? גם בסיפור כתוב, כמו שפה לא מבינים, גם שם לא הבינו. רבי נחמן אמר, לא הבינו שם מה זה שאומר שהוא חכם כמו יום. מה הכוונה חכם כמו יום? ואמר להם, בואו אני אסביר לכם מה הכוונה חכם כמו יום.
כי כל החוכמות שלהם יכולים לקבץ אותן ולא יהיה מהם רק שעה אחת. אף על פי שכל חוכמה וחוכמה נלקחת מיום אחר כפי הבריאה שלנו. כי כל החוכמות שלהם יכולים לקבץ אותן ולא יהיה מהם רק שעה אחת. אף על פי שכל חוכמה וחוכמה נלקחת מיום אחר כפי הבריאה שלנו באותו יום. כי כל החוכמות הללו הן מרכבות. ועל כן החוכמה נלקחת מאותו יום וכו'. אף על פי כן יכולים על ידי חוכמה לקבץ את כל אלו החוכמות בשעה אחת. אבל אני חכם כמו יום שלם. מה הכוונה? הוא אומר להם, אני יכול לקחת את כל החוכמות שלכם. נגיד ניקח את החוכמה, איך נוציאים לדוגמה. נגיד בוא ניקח את החוכמות של המתכות, של המצאת חומרי גלם. אחד אמר, אני המצאתי איך ממציאים מרזל, אני איך ממציאים כסף, איך ממציאים נחושת, איך ממציאים זהב. כן? אבל את כל החוכמה הזאת אפשר לסכם בנוסחה שלפי הממציאים מתכות. זאת אומרת, יש נוסחה כללית, מה שנקרא, הנוסחה הכללית, נוסחה שאומרת, תכניס ככה, יצא ככה, ובנוסחה הזאת כלול, זאת אומרת, אפשר לתת חוק פיזיקלי אחד שכולל בתוכו את כל הארבע חוכמות האלה, את כל החמש חוכמות האלה. זה נקרא שיכולים על ידי חוכמה לקבץ את כל אלו החוכמות בשעה אחת. זאת אומרת, הוא אומר, אני יכול לקחת את כל החוכמות שלכם ולסכם אותם בנוסחה אחת שתיכנס בגודל שלה, כאילו מבחינה פרופורציונלית, זה כמו שעה. אבל אני חכם כמו יום שלם. זאת אומרת, ניקח את כל החוכמות שלכם, נסכם אותם, זה ימלא לנו גודל של שעה, יחידת שעה. דיינו, משהו קטן. אבל אני חכם כמו יום שלם, כי לי יש הרבה נוסחאות כלליות. זאת אומרת, אתם יש לכם נוסחאות חיצוניות, כי מי שיש לו את הנוסחה הכללית הפנימית בפיזיקה, מי שיש לך את הנוסחה הכללית, אתה לא מתגאה בכך שאתה יודע להמציא את זה ואת זה, כי יש לך את הנוסחה שמציאה את החוכמות האלה, כן? אם יש לך את החוק שלפיו עובדים החוקים, אז אתה נמצא לפני רמת החוקים, אתה נמצא בחוק שלפני. אז הוא אומר, אני יכול על ידי חוכמה לקבץ את כל אלו החוכמות בשעה אחת. למה? מה כתוב לפני כן? כי כל החוכמות הן הרכבות. מה זאת אומרת הרכבות? לוקחים כל מיני, נגיד דוגמה, יש את הנוסחה הכללית של בפיזיקה, זה נוסחה כללית, ואז מתחילים להרכיב. ואז ביטוי מסוים של הפונקציה עושה ככה, ביטוי אחר עושה ככה, ביטוי אחר של החוק עושה ככה, ביטוי אחר עושה ככה. עכשיו, החוכמות שלהם רק הרכבות, אתה רק מרכיב דברים על נוסחה אחת. אבל על ידי החוכמה, אתה יכול לקבץ את החוכמות האלה לשעה אחת. אומר להם, אבל אני חכם כמו יום שלם. ופה רבי נחמן הוסיף עוד דבר לפני כן, הוא אמר שכל חוכמה נלקחת מיום אחר ואף על פי כן יכולים לקבץ את זה לשעה. כן? יש פה איזה משהו בהיררכיה של החוכמות. יש פה איזה שאלה וזו תשובה פנימית שזה לא כל כך רלוונטי לעניין. הפואנטה היא שכל החוכמות שלהם זה הרכבות, זאת אומרת זה ביטויים שונים של חוקים, של חוקיות כללית, והוא אומר להם, ולכן את כל החוכמות שלכם, כל החוכמות שלהם יכולים לקבץ אותם, אבל הם רק שעה אחת. זאת אומרת, הוא אומר להם, את כל החוכמות שלכם אני יכול לתת איזה נוסחה אחת, שזה מסכם את כל החוכמה שלכם. אני אתן את החוק שכל החוכמות שלכם הם מקרים פרטיים וביטויים של החוק שאותו אני אתן. אבל אני חכם כמו יום שלם. מה זאת אומרת אני חכם כמו יום שלם? הכוונה היא, אני יש לי הרבה חוקים כאלה, יש לי אם נגיד כל החוכמות שלכם זה חוק אחד, שעה אחת, אז אני פי 24, אני יום שלם. ניקח את כל החוכמות, נסכם אותם לחוק אחד, כמו בפיזיקה שיש חוק אחד, נגיד בתורת הנפש יש חוק אחד, כן, לא מכירים אותו עדיין, אבל יש חוק אחד, בכל נושא בעולם יש חוק, בתורת הכלכלה יש חוק אחד, בכל נושא בנושא בעולם יש חוק אחד. אז הוא אומר להם, אני אקח את כל החוכמות, את כל המצאות שלכם, ואני ארכז אותם לחוק אחד. הוא אומר להם, ואז, ביחס אליכם, אני כפול 24. למה כפול 24? כי אתם שעה ואני יום. כל זה יתפאר, אני חכם כמו יום שלם. זאת אומרת, כי אם כל החוכמה שלכם היא שעה, אז אני חכם כמו יום שלם. כל זה יתפאר, אותו החכם האחרון הנ"ל. ואז, הכבד פה שישב שם בחבורה הזאת, אמר, שאל אותו את החכם הזה, אמר לו, כמו איזה יום? אמרת, היינו, כמו איזה יום אתה חכם? אמרת שהם חכמים כמו שעה.
את כל החוכמה שלהם נכניס לשם, ואתה חכם כמו יום. זאת אומרת שאתה חכם הרבה יותר מהם. אבל כמו איזה יום אתה חכם? ענה ואמר, אז החכם הזה שאמר שהוא חכם כמו יום, אמר להם, תדעו לכם, הכבד פה הזה, שעכשיו שאל אותי, כמו איזה יום אני חכם? הוא חכם ממני, הוא יותר חכם ממני. מאחר ששואל כמו איזה יום, אבל הוא אומר להם, אותו אחד ששאל, הכבד פה ששאל אותי, לפי איזה יום אני חכם, הוא יותר חכם ממני. ותכף יוסבר למה. אבל כמו איזה יום שתרצו אני חכם. זאת אומרת, הוא אומר, מה הכבד פה? הכבד פה שאל את החכם הזה, החכם הזה אמר, אני חכם כמו יום שלם. אז הוא אומר לו, כמו איזה יום? אז הכבד פה שואל את החכם הזה, רגע, כמו איזה יום אתה חכם? אז הוא אומר לו, אני חכם כמו... אז קודם כל הוא אמר להם, תקשיב, הוא יותר חכם ממני. הוא שאל, זה שחכם שאל, כמו איזה יום אני חכם, יותר חכם ממני. ותכף גם יסבר למה הסיפור, יש פה סיפור רציני על העניין הזה. הוא אומר, אבל שתדעו לכם שאני חכם כמו כל יום. כל יום שתרצו, אני חכם. רבי נחמן אומר, אז תהיינו, הוא שאל אותו, לפי איזה יום אתה חכם? הוא אומר, אני חכם כל הימים. זאת אומרת, יש לי את כל הנוסחאות הכלליות של כל הדברים שבעולם. זאת אומרת, השדים ממציאים, משומחים את עצמם. בא אחד אומר, תקשיבו, לי יש את הנוסחה הכללית שלכם, של כל המצאות שלכם, יש לי את הנוסחה הכללית, והרבה יותר מכם. אתם כמו שעה, אני כמו יום. כל החוכמות זה בשעה, ואני כמו יום. בא כבד אומר, רגע, כמו איזה יום? אז הוא אומר, ואז הוא אומר, ואז הוא נותן לו כבר את התשובה, אומר לו, אני חכם כמו כל הימים. זאת אומרת, יש לי את כל הנוסחות הכלליות של כל הנושאים בעולם. את כל הנוסחות הכלליות של כל הנושאים בעולם. זאת אומרת, אני אקח את כל הנושאים בעולם, את כל התחומים, ויש לו את הנוסחות, את הנוסחות הכלליות של כל הנושאים בעולם. אבל אף על פי כן אתה עקבד פה יותר חכם ממני. רבי נחמן אומר, ואתה יקשה. זאת אומרת, מפני מה זה ששואל כמו איזה יום הוא חכם יותר ממנו? מאחר שהוא חכם כמו איזה יום שירצה. זאת אומרת, מאחר שהחכם ששיבח את עצמו שהוא חכם כמו יום, הוא בעצם חכם כמו כל יום שירצה. דיינו, הוא אומר לו, אני מכיר את כל הנוסחות הכלליות של כל הנושאים בעולם. כל הנוסחות הכלליות של כל הנושאים בעולם. אז למה הכבד פה הזה עכשיו אמרת שהוא יותר חכם ממך? למה הוא יותר חכם ממך? אך יש מעשה שלמה. רבי נחמן אומר, יש בזה סיפור שלם שיסופר. כי זה האיש חסד האמת. הוא באמת איש גדול מאוד. יש איש שקוראים איש חסד האמת. כן, עכשיו מה זה איש חסד האמת? זה לא מישהו. איש חסד האמת, הכוונה שכל מסוים, פרספקטיבה מסוימת שמסתכלים על המציאות. מה זה נקרא חסד אמת? כן, חסד אמת. מה זה נקרא חסד אמת? חסד אמת פירושו חסד שלא על מנת לקבל ממך שום דבר. זאת אומרת שהוא אין לפניו שום דבר, שהוא כאילו חסד אמת. עכשיו, מהו חסד האמת? איפה יש לנו בעולם חסד האמת? לצורך הדיון, נגיד איש חסד האמת זה אלוהים לצורך העניין. עכשיו למה? למה זה חסד האמת? כי מה הדבר היחיד בעולם שהוא חסד אמת? בריאת העולם, יצירת העולם, חסד של אמת. למה? כי בבריאת העולם לא הייתה התארות הדילטטה. בבריאת העולם לא היה שום השתדלות. זה לא שמישהו השתדל ואומר, את יודעת, בזכותי. כמו הדתיים, אם יבוא המשיח, יגידו זה בזכותנו. אם קורה להם דבר, אומרים זה בגלל העבירות. הם תמיד לוקחים קרדיט, כן? או בן אדם עובד, מרוויח כסף, אומר זה בזכותי, בזכות זה שעבדתי. אבל מה הדבר היחיד שאף אחד בעולם לא יכול לקחת עליו קרדיט? על זה שהעולם נוצר, זה שקם העולם, אף אחד לא יכול לקחת על זה קרדיט. רבי נחמן אומר, זה נקרא חסד אמת. חסד שלא היה לפניו שום השתדלות, זה נקרא חסד אמת. תכף הוא אומר את זה בליקוטי מוהר"ן בחלק ב', הוא אומר, אם היה שופע עלינו חסדו, לא היינו צריכים לעשות שום השתדלות. כי כמו שבריאת עולם הייתה ללא השתדלות, אלא הייתה חסד של אמת. כי זה האיש חסד האמת, הוא באמת איש גדול. עכשיו, מה זה חסד האמת? פה זה ידובר על הפרספקטיבה של הזמן. היווצרות הזמן היא חסד של אמת. זה שיהיה זמן, זה שהעולם קיים, זה שהזמן קיים, זה בעצם חסד של אמת.
כי לא היה עוד שום אירוע שיגרום לדבר הזה לקרות. לכן זה חסד של אמת. והוא, היינו הקרד פה, הולך ומקבל את כל החסדים של אמת ומביא אותם לזה האיש חסד של אמת. זאת אומרת, הקרד פה, מה תפקידו בכוח? ברמה העולמית, הוא לוקח את, את החסדים של האמת ומביא אותם לאיש חסד האמת. עכשיו, מה איש חסד האמת עושה איתם? ועיקר התהוות הזמן, כי הזמן בעצמו הוא נברא. שימו לב רק למשהו מאוד מעניין בניסוח. יש התהוות הזמן, ויש הזמן בעצמו הוא נברא. נברא זה בעבר, לפני ואחרי. התהוות זה כרגע. ההתהוות של הזמן כרגע הוא חסד של אמת. אבל רבי נחמן, כי בעצם, כי מצד האמת, אלוהים זה מה שמהווה את הזמן, זה לא מה שברא את הזמן. כאשר אתה אומר שמישהו ברא את הזמן, אתה כאילו אומר את זה בתוך פרספקטיב, אתה כאילו אומר שיש לפני ואחרי. רק לפני היה ככה, ועכשיו יש ככה, אבל כביכול אתה מפריד את הבורא מהבריאה. אתה כאילו יוצר לפני הבריאה, ועכשיו יש, כאילו אתה אומר, ברגע שאתה אומר שהזמן נברא, אתה בעצם אומר שהזמן הוא ישות עצמאית שקיימת בזכות עצמה. אבל ברגע שאתה אומר התהוות הזמן, התהוות הזמן פירושו שמשהו מהווה את הזמן כרגע. ורבי נחמן כותב, עיקר התהוות הזמן הוא על ידי החסדים של אמת. זאת אומרת, למה יש זמן? למה הזמן שקיים? למה המקום קיים? למה העולם קיים? זמן פירושו כל מה שקיים. שימו לב שכל החוכמות שבעולם הן גם נקראות זמנים. למה? כי הן בעצם קיימות בתוך הזמן. בתוך הזמן במקום יש לנו את כל החוכמות. ובעצם הוא השתבח שהוא חכם כמו יום שלם. אבל עקבת פה, וזה הקפת פה, הוא הולך ומקבץ את כל החסדים של אמת והביא אותם אל זה, ומביא אותם אל זה איש חסד האמת הנעל. זאת אומרת, הקפת פה לוקח את כל החסדים של אמת, תכף נסביר מה זה אומר, לוקח את כל החסדים של אמת, והוא מביא אותם אל האיש חסד האמת, שבזכות זה הוא מהווה את הזמן, ובזכות זה מתהווים כל החוכמות, ובזכות זה מתהווה כל השכל. ואז במילה זה אומר שהאיש קפת פה הוא בעצם יותר גדול מכל הרחבים כולם. עכשיו, תכף רבי נחמן יבאר פה את, את העניין של החסדים של אמת, שהוא בעצם הקבצן קרד פה, אוסף את כל החסדים של אמת ומביא אותם לאיש חסד האמת, שאיש חסד האמת, בזכות זה מהווה את הזמן. אבל הוא תכף הסביר את זה בצורת איזה סיפור, כן? אבל הסיפור זה בעצם משל. וצריך בכל מקרה לבלל את הנמשל, אז אני אסביר כרגע את הנמשל. כפי שאמרנו, עקבת פה, המומחיות שלו הייתה בשבחים של המלך. שהוא בעצם מבין איך כל דיבור ודיבור זה שבח של המלך. הרעיון הוא שעקבת פה מקבץ את כל החסדים של אמת, מביא אותם לאיש חסד האמת, ובזכות זה יהיה זמן. זאת אומרת, הזמן קיים, העולם שלנו, הזמן, המקום, כל מה שקיים, קיים בזכות החסדים של האמת. מה זאת אומרת בזכות החסדים של האמת? כל רגע ורגע זה חסד של אמת. כל רגע ורגע. למה? כי כל רגע הוא התהוות חדשה. אנשים בטוחים שנגיד לדוגמה, אם יעשו מצוות, הם יגיעו לגן עדן, כן, אבל הם לא מבינים שאיזה נשם קיימים. זה בכלל חסד של אמת. זאת אומרת, זה שבעוד רגע אתה תהיה קיים, זה בכלל בחסד. אז מה אתה חושב? שאתה תהיה קיים פה או שם זה בזכותך? הרי עצם הקיום שלך, עצם זה שבכלל יש, עצם זה שבכלל קיים משהו, זה בכלל חסד. עכשיו, העניין הוא, מה זאת אומרת, החסד של אמת הוא בעצם מהווה את הזמן, בזכותו מתהווה הזמן. הכוונה היא שבזכות האין סוף, בזכות זה יש את הזמן שלנו. ההתהוות של הזמן הוא על ידי החסדים של האמת. חסד של אמת פירושו לפני הבריאה, כי לפני הבריאה לא שייך, לא שייך שמישהו ייקח קרדיט על משהו, כי זאת לפני הבריאה. אפילו אלוהים לא יכול לקחת קרדיט על שום דבר. למה? כי לא הוא ברא את הרצון של עצמו, יש אלוהים אחר לפניו. הכוונה היא שיש בחינה פנימית של האלוהים, כן? אלוהים לפני אלוהים, אלוהים מעל אלוהים, הכוונה בחינה פנימית יותר של אלוהים. יש כל מיני אלוהים, ויש את האלוהים שלפני כולם,
שהוא הבחינה הפנימית ביותר, שהוא בעצם ברא את הרצון של אלוהים, שיש בזה כל מיני עמקויות. בכל מקרה, אפילו הרצון של אלוהים, כי כבר הסברתי שהרצון של אלוהים גם הוא עצמו נקרא התהוות הזמן. כי גם הרצון של אלוהים, גם המחשבה של אלוהים, גם היא נמצאת בתוך זמן ובתוך מקום, ולכן גם משהו היה צריך לברוא אותם בחוץ. והאיש כבד פה מקבץ את כל החסדים של אמת, הכוונה היא שכל דבר ודבר הוא מקשר אותו לשורשו, זה מה שזה אומר בשורה התחתונה. הכוונה היא שכל דבר ודבר הוא מקשר אותו לדבר שמחיה אותו. כי כל דבר ודבר צריך חיות. והעולם שלנו שהוא עולם של נפרדות, הוא עולם ללא חיות. שום דבר פה לא חי, הכל פה דברים מתים, הכל פה חסרונות, איך שרבי נחמן אומר, כל הדיבורים, כל הדברים, זה ללא שלמות, זה הכל דברים חסרים. אבל מה שמהווה את הזמן, בזכות מה הזמן קיים, בזכות החסדים של אמת. עכשיו, הקבצן כבד פה מקבץ את החסדים של אמת, ופשוט זה אומר, בלי להסביר את כל ההיררכיות ואת ההקשרים, בפשיטות זה אומר שהוא כל דבר מחבר אותו לשורשו. זאת אומרת, הוא מחבר את הזמן למה שיש מעל הזמן, הוא מחבר את הצמצום לאין סוף, הוא מחבר את ההשתדלות לחסד של אמת. הוא עושה השתדלות, סיבה ותוצאה, בתוך זמן, אבל הוא יודע שזה חסד של אמת. אני אסביר, כי זה דבר מאוד גדול. העניין פשוט. יש כל הזמן ויכוח או דיון, בן אדם צריך לעשות השתדלות או לפתוח באלוהים. כן, עכשיו הדיון הזה, זה דיון של האתאיסטים. האתאיסטים שואלים, צריך לעשות השתדלות או לפתוח באלוהים. כאילו שאם תפתח באלוהים זה בזכותך, הרי גם אם תפתח באלוהים זה מאלוהים, וגם אם תעשה השתדלות זה מאלוהים. בכל מקרה, רבי נחמן אומר, שאם היה לך אמונה אמיתית, אם היה לך שכל אמיתי, היה שופע עליך חסד אלוהים, ואז לא היית צריך לעשות שום השתדלות. רבי נחמן אומר, ואפילו ההכרחיות היו נעשים מעצמם. מה זאת אומרת? לא היית צריך לאכול, לא היית צריך לשתות, לא היית צריך לעשות כלום. זה נקרא, אם אתה אומר אני נגד השתדלות, אז אתה עושה שום דבר. יש הרבה אנשים שאומרים אני נגד השתדלות, אני רוצה ללמוד תורה ושלא יפרנס אותי. כן? אז קודם כל, זה גם נקרא השתדלות. למה אתה לומד תורה? שילגל גן עדן, זה השתדלות. אז תתן לאלוהים לתת לך גן עדן, בלי השתדלות, בלי ללמוד תורה. בכל מקרה, גם אלה שאומרים שהם לא עושים השתדלות לאכול, הם אוכלים, אבל למה אתה אוכל? תפתח באלוהים, אל תאכל, אבל אתה כל כך מאמין באלוהים שהוא עושה הכל ושהוא מפרנס אותך, כן? אז למה אתה אוכל? אל תאכל. שאלוהים יעשה אותך בריא, תפתח בו שהוא יעשה אותך בריא וחי בלי לאכול. למה אתה צריך לאכול? אם יש אש בבית, למה אתה בורח? תפתח באלוהים שיציל אותך בלי לברוח מהאש, הרי יש לך ביטחון, הרי אם אלוהים עושה את הכל, תפתח בו. זאת אומרת, מה שבעצם באתי להגיד, גם החוכמולוגים הגדולים שאומרים אנחנו יש לנו ביטחון באלוהים, הם גם כן לא באמת בטוחים באלוהים. כי כל פעולה ופעולה שבן אדם עושה, כדי להשיג מטרה כלשהי בעולם, כולל כל פעולה שתכליתה השגת מטרה כלשהי בעולם הזה, בעולם הבא, לפני אחרי, לא משנה. וכולם אנו עושים לפחות פעולה אחת כדי להשיג לפחות מטרה אחת. כל בן אדם בעולם שיש לו מטרה, שהוא עושה פעולה אחת כדי להשיג את המטרה הזאת, הוא בעצם לא בוטח באלוהים. כי אם אתה בוטח באלוהים, אז למה אתה עושה פעולות? תן לאלוהים לנהל את הכל. ורבי נחמן אומר, שאם היה שופע עליך חסד אלוהים, לא היית צריך לעשות שום פעולה, שום השתדלות, שום דבר בשום עשה, לא היית צריך לעשות שום דבר. הכל היה בחסד חינם. עכשיו, מה זאת אומרת? אבל אפילו שאתה חושב, אתה חושב בשביל תכלית מסוימת. כל דבר שאתה עושה זה בשביל תכלית, זה מה, לא תעשה כלום? הרעיון הוא שמי שיש לו שכל אמיתי, מבין שהכל זה חסד. זאת אומרת, הוא חווה את המציאות בצורה של חסד. כי מבחינתו, כל דבר ודבר זה חסד. רבי נחמן אומר, תדע לך, אתה יכול לעבוד. תעבוד, אתה צריך לעבוד. לא באמת, לא באמת שצריך, כן? אמרנו שבנפרדות שלנו, בעולם הנפרדות, יש זמן ויש סיבה ותוצאה, ואם אתה לא תפעיל את הסיבה, לא תהיה תוצאה, וכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, והרגע הזה הוא המשך של הרגע הקודם, ויש המשכיות, ושום דבר לא אקראי, ושום דבר לא מאלוהים, הכל זה מהרגע הקודם, הכל. כל דבר זה תוצאה של הרגע הקודם, וזה לא קשור בשום צורה לאלוהים. ורק כוחי ועוצם אני, ורק השתדלות וכו' וכו'. אבל
תדע לך שהכל זה חסד חינם. זאת אומרת, תחווה את הסיבה תוצאה כביטוי של חסד חינם. זה נקרא, תחווה את זה כחסד של אמת. זאת אומרת, שתבין, זה נקרא על הקבצן הכבד הפה, שהוא מקבץ את החסדים של אמת. יש בזה הרבה בחינות. אחת מבחינות לדוגמה זה שכשמדברים אליו דיבורים, או כשהוא שומע דיבורים, או כשהוא מדבר דיבורים, הוא בעצם מדבר על האין סוף בלבושים שונים. הוא בעצם שומע את האין סוף בלבושים שונים, שגם זה נקרא מקבץ את החסדים של אמת. הוא מביא, הוא מוצא את כל החיבורים של ההתהוות של הדבר. כי כל דבר מתהווה בחסד חינם. ואם אתה מבין את ההתהוות של הדברים, כשמישהו אומר לך משהו, אתה מבין איך הדבר הזה התהווה. מה השכל שמעל השכל, שממנו התהווה השכל שעכשיו שמעתי אותו? זה נקרא שאתה מקבץ את החסדים של אמת. אבל המהות היא שהקבצן בעצם חיבר את הזמן למה שיש מעליו. זה נקרא מקבץ את החסדים של אמת. הכוונה שהוא בכל צמצום וצמצום הוא מוציא ממנו, מקבץ ממנו, מוציא ממנו את החסדים של אמת. הוא בעצם מחבר אותו לשורשו, לאין סוף. ומביא אותם אל זה האיש חסד האמת, ועל ידי זה בעצם מתהווה הזמן. זאת אומרת שהוא בעצם מקבץ את ההתהוויות של הזמן. הוא בעצם מחבר את הדברים לשורשם, שבזכות זה בכלל הדברים קיימים. כי העולם קיים. מה זאת אומרת העולם קיים? מצד האמת העולם קיים. הקיום היחיד של העולם זה בגלל שהוא מחויב המציאות. העולם מחויב המציאות. עכשיו, לא מה שאנשים חושבים מחויב המציאות, הכוונה היא מחויב, כל מה שקיים בעולם, כל אפשרי המציאות, הוא בעצם מחויב המציאות. הקיום של הזמן הוא על ידי החסד של אמת. הקיום של אפשרי המציאות הוא על ידי בעצם החסד של אמת, מה שיש לפני הבריאה. בין כך ובין כך ובין כך ובין כך, בשורה התחתונה, בפשוטו, הקבצן לוקח את כל הצמצומים, ומבין ומקשר אותם, מחבר אותם למה שיש מאחוריהם. זה הפואנטה של מקבץ את החסדים של אמת. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, ההתהוות של הזמן על ידי החסדים של אמת. זאת אומרת שתדע לך שכל הזמן, כל הצמצומים, הם בעצם מתהווים בחסד של אמת. למרות שאתה חושב שיש סיבה ותוצאה, למרות שאתה אומר כוכי ועוצמתי, נכון, סיבה ותוצאה, כוכי ועוצמתי, הכל, אבל זה הכל בחסד של אמת. עכשיו, רבי נחמן ממשיך פה, זה הרעיון. ולכן הקבצן כבד הפה הוא בעצם מעל כולם. למה הוא מעל כולם? כי הוא בעצם מחובר על השכל שבזכותו קיימות כל החוכמות. כי הוא בעצם מקבץ את החסדים של אמת. הוא בעצם יודע, את החכם הזה לדוגמה, שאמר שהוא חכם כמו כל יום, אז הקבצן כבד הפה לוקח את כל רגע ורגע בכל חוכמה וחוכמה, בנוסחות הכלליות, ובעצם מבין איך זה מחובר לשורשו, ולכן הוא חכם יותר, כי בזכות השכל של הקבצן, בזכות בכלל קיימים, השכלים המצומצמים. ועכשיו רבי נחמן יבאר את המשך העניין של התהוות הזמן על ידי החסדים של האמת, וזה ממשיך ככה. כי בעצם עכשיו הוא הולך לבאר את התהליך שמתרחש כאשר כבד פה אוסף את החסדים של האמת ומביא אותם לאיש חסד האמת כדי להוות את הזמן. ויש הר, ועל ההר עומד אבן, ומן האבן יוצא מעיין. רבי נחמן אומר, תדע לך יש איזה הר גדול, בראש ההר יש אבן, ומהאבן הזאת יוצא מעיין. אז כבר אנחנו נסביר, לפני שנסביר את הפנימי, קודם כל נסביר יותר עומק בחיצוני, תכף רבי נחמן מבאר שהמעיין נמצא מחוץ לזמן. רבי נחמן אומר, ולמעיין אין זמן. שהמעיין עצמו אין לו בכלל, וזה המעיין אין לו זמן, כי זה המעיין אינו בתוך הזמן כלל. רבי נחמן תכף אומר שהמעיין נמצא מחוץ לזמן. אז אם המעיין נמצא מחוץ לזמן, זאת אומרת שגם האבן שממנה יוצא המעיין, גם היא מחוץ לזמן. וזה עובד ככה, יש הר. עכשיו, ההר עצמו, איפה הוא נמצא? אז אפשר לומר, יש פה כמה אפשרות. אפשרות אחת אפשר לומר שהוא כולו נמצא מחוץ לזמן. ואפשרות שנייה לומר שההר נמצא ראשו, תחתיתו בתוך הזמן וראשו מעל הזמן. בין כך ובין כך, הר
פירושו שכל מאוד גדול. רבי נחמן מביא את זה בכמה מקומות בליקוטי מוהר"ן. ההר הגדול, הר גדול הכוונה שכל. עכשיו, ההר פה הר זה בעצם הנמשל של ההר, הכוונה אלוהים. הר, כוונה משהו מאוד ענק, מאוד גדול, הר. ועל ההר עומד אבן. מה זה אבן? אבן, רבי נחמן מבאר, אבן זה אב ובן כאחד. כאשר האב מחובר לבן, מה זה אב מחובר לבן? כאשר הבן יודע שהוא בכלל האב, כי הבן מלך, אבא שלו אמר לו, תהיה מלך. אבל הוא אמר, אני לא מלך, אני בגלות. זה אומר שהבן לא מחובר לאב, כי הבן מלך לא יודע שהוא מלך. אבל ברגע שהבן יודע שהוא מלך, אז הוא בעצם נקרא אב ובן כאחד. למה אב ובן כאחד? כי המלך מסר את המלוכה לבנו בחייו. גם הוא מלך וגם הבן שלו מלך, בשני מלכים ורק כל אחד מהם מלך, בו זמנית. הרעיון אבן, הכוונה שהבריאה מחוברת ללפני הבריאה. זאת אומרת, אם הבריאה שהיא הבן, היא מחוברת ללפני הבריאה, שזה אב, זה נקרא אבן. בכל מקרה שלנו הר, שזה הכוונה אינסוף, ועל ההר הזה עומד אבן. אבן זה הבחינה של האב ובן כאחד, שזה הבחינה של החיבור של הבריאה לפני הבריאה. ומן האבן יוצא מעיין. מה זה מעיין? מעיין הכוונה ההימשכות של השפע, ההימשכות של העולם, בריאת העולם וכו' וכו'. מה שיש מעל הזמן, שממנו נמשך הזמן, זה נקרא מעיין. רבי נחמן מבאר בליקוטי מוהר"ן, ומעיין בבית אדוני יצא, רבי נחמן אומר שהתורה יוצאת מתוך התפילה. זאת אומרת, הרעיון, ורבי נחמן גם כותב שהמעיין, אחרי שהוא מתחיל לצאת, הוא מתחיל להתרחב למעיינות ולנחלים, עד שהוא מתפשט וממלא את כל העולם. זאת אומרת, זה מעיין, יש לנו כאילו הר גדול שזה אין סוף, שיש עליו אבן, שזה בעצם הנושא של אב ובן כאחד, החיבור של הבריאה לפני הבריאה, ומתוך זה יוצא מעיין, הכוונה מתחיל לצאת שפע, מתחיל להתהוות הרצון של הבורא, וזה עדיין, יש את הבחינה של מעל הזמן, וממנה עכשיו מתחיל לצאת כל השפע לעולם, מתחיל לצאת הזמן וכו' וכו'. וכל דבר, אוקיי, זה דבר אחד. על מה דיברנו עכשיו בעצם? עכשיו דיברנו על ההר, על האבן ועל המעיין. שלושתם, לפי הפרוטוקול, נמצאים מחוץ לזמן, שזה נקרא סובב כל עלמין. יש לנו שתי בחינות, יש לנו ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין. זה עובד ככה, טוב, וניתן אחר להסביר. וכל דבר, אוקיי, יש לנו בחינה אחת שהיא מחוץ לזמן. עכשיו יש לנו בחינה נוספת, וכל דבר יש לו לב, וגם העולם בכללו יש לו לב. ובנחמן אומר, כל דבר יש לו לב, גם לעולם יש לב. וזה הלב של העולם, הוא קומה שלמה, עם פנים, ידיים ורגליים, אבל הציפורת של הרגל של אותו הלב של העולם הוא מלובב יותר מלב של אחר. וזה, זאת אומרת, רבי נחמן אומר, תדע לך שלכל העולם כולו, לכל העולם זה לא כוונה כדור הארץ, לכל העולם כוונה לכל המקום ולכל הזמן יש לב, והלב מחיה את העולם ואת המקום ואת הזמן, יש להם לב. ורבי נחמן אומר, תדע לך שהלב הזה זה לא סתם איזה נקודה קטנה, הלב הזה זה נקודה מאוד מאוד גדולה, מאוד גדולה, קומה שלמה, פנים, ידיים ורגליים, לא תחשוב שזה נקודה קטנה שמחיה את העולם. יש שם ממש קומה שלמה, פנים, ידיים ורגליים. ורבי נחמן אומר, תדע לך שאפילו הציפורן של אותו הלב, הוא מלובב יותר מלב של אחר. רבי נחמן אומר, תדע לך שבלב של העולם, בנקודת הלב של העולם, אפילו הציפורן שם היא יותר גדולה מכל דבר אחר. תכף נסביר פה את כל העניין. עכשיו נוסיף עוד משפט לגבי האינטראקציה בין ההר לבין הלב. וזה ההר עם האבן והמעיין הנ"ל עומד בקצה אחד של העולם, וזה הלב של העולם עומד בקצה אחר של העולם. רבי נחמן אומר, בצד אחד יש את ההר ואת האבן ואת המעיין, בצד השני יש את בקצה השני. מה זאת אומרת בקצה השני? בנקודה הכי רחוקה, למרות שתזכרו, הנקודה הכי רחוקה זה בעצם חוזר לנקודת התחלה, כי אם אנחנו נלך עד לסוף, אנחנו בסוף נגיע לאותו נקודה, שזה כבר עניין אחר, ותכף גם נסביר איך זה מתחבר. בכל מקרה, רבי נחמן אומר, תדע לך, ההר והאבן והמעיין עומדים בקצה אחד, והלב עומד בקצה השני.
תכף נסביר את הנמשל של הדבר. וזה הלב הנעל, הלב של העולם, עומד, עומד כנגד המעיין הנעל, זאת אומרת, הוא לא סתם עומד שם, הוא כאילו עומד לכיוון של ה... כאילו הוא עומד, מסתכל לתוך הכיוון של ההב, אבן ומעיין שנמצא מחוץ לזמן, וכוסף ומשתוקק תמיד, וכוסף ומשתוקק תמיד מאוד מאוד לבוא אל אותו המעיין. זאת אומרת, כל מה שהלב הזה רוצה, זה להגיע לאותו המעיין שנמצא מחוץ לזמן, ומחוץ למקום לפני הבריאה. בהשתוקקות גדול מאוד מאוד, וצועק מאוד לבוא אל אותו המעיין. שימו לב. וכוסף ומשתוקק תמיד מאוד מאוד. בהשתוקקות גדול מאוד וצועק מאוד לבוא אל אותו המעיין. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, הלב הזה של העולם, כל מה שהוא רוצה זה להגיע אל ההר, האבן, האבן והמעיין שנמצא מחוץ לזמן. וגם זה המעיין משתוקק אליו. רבי נחמן אומר, תדע לך, גם גם המעיין, גם הוא רוצה להגיע אל האבן, או רוצה גם המעיין רוצה שהלב יבוא אליו, או לבוא אל הלב, זה לא משנה. אבל רבי נחמן, שימו לב, שמה משתוקק. לא אמר משתוקק, מאוד גדול, צועק וכו' וכו', משתוקק. זאת אומרת, ועכשיו נסביר פה את הנמשל של העניין. בעיקרון יש לנו שתי בחינות. יש לנו דבר שנקרא ממלא כל עלמין, ודבר שנקרא סובב כל עלמין. מה זאת אומרת? יש לנו שלוש בחינות. אמרתי שתיים, עכשיו אני אומר שלוש. יש לנו, איך זה עובד? לפני הבריאה היה ישות, הייתה ישות אחת. בסדר? זאת אומרת, בפרספקטיבה של לפני הבריאה הייתה ישות אחת. עכשיו, בפרספקטיבה שלנו יש שלוש ישויות. יש... עכשיו, ואז אלוהים צמצם את עצמו, עשה חלל פנוי, ובתוך החלל הפנוי עשה את העולם. עכשיו, כמה ישויות יש לנו? יש לנו שלוש ישויות. למה שלוש? כי יש לנו את אלוהים שהוא סובב כל עלמין, זאת אומרת שהוא מקיף את העולם, אלוהים מקיף את העולם, כן, שהוא עדיין אין סוף כמו לפני הבריאה, שזה בעצם ההר, האבן, אב ובן כאחד, הבחינה של לפני הבריאה, והמעיין. דרך אגב, מה זאת אומרת, אם זה אבן, למה זה לפני הבריאה? זה לפני ואחרי הבריאה. אבן זה גם וגם. הכוונה היא שלפני, מהפרספקטיבה שלפני הבריאה, מצד האמת, גם לפני הבריאה, הבריאה הייתה קיימת. אלא מה? שאז היא הייתה כישות אחת עם לפני הבריאה. ולכן אבן, שבעצם במילה אבן כלול גם הבריאה, אבל כאשר הם אחד, זה נקרא לפני הבריאה. כי ה... גם לפני הבריאה, הבריאה הייתה קיימת. אלא ששם זה היה כאבן, שם זה היה ישות אחת, ופה זה לא ישות אחת. פה זה נפרד, אבל הבריאה עצמה הייתה קיימת גם לפני הבריאה. בכל מקרה, יש לנו את הסובב כל עלמין, שזה ההר, האבן והמעיין. והמעיין עכשיו משפיע שפע לתוך החלל הפנוי, שזה בעצם הישות השנייה, שזה בעצם הנפרדות שלנו. ויש בחינה שלישית, שהבחינה שלישית נקראת ממלא כל עלמין. ממלא כל עלמין, הכוונה מה שמחיה את הנפרדות. זאת אומרת, יש לנו את האינסוף כל לפני הבריאה שבו אין שום שינוי, נשאר איך שהוא. ועכשיו, בתוך החלל הפנוי יש לנו שתי בחינות. יש לנו בחינה אחת של החלל הפנוי, שזה בעצם הנפרדות של העולם. העולם, המקום, הזמן, זה נקרא החלל הפנוי. ויש לנו גם את הבחינה של ממלא כל עלמין. ממלא כל עלמין, הכוונה מה שמחיה את העולם, מה שמחיה את הנפרדות. עכשיו מה מחיה את הנפרדות? מבחינת האין סוף, שמחוץ לעולם, באין סוף, במסובב כל עלמין, היא מחיה את העולם, זה נקרא הלב של העולם. רבי נחמן אומר, זה הלב של העולם. רבי נחמן אומר, אמצעות הדעלמא היכא, איפה אמצע העולם? רבי נחמן אומר, כל מקום זה אמצע העולם. מה זאת אומרת כל מקום זה אמצע העולם? כי האור אין סוף הוא מחיה את העולם. זאת אומרת, אני רוצה להסביר את עניין עוד פעם. יש לנו, ועכשיו, ומה קורה? הלב של העולם, מה הוא רוצה? להיכלל בהר, באבן ובמעיין שנמצאים מחוץ לזמן. מה כוונת העניין? הכוונה היא מאוד פשוטה. יש לנו את הסובב כל, יש לנו את הסובב כל עלמין, שזה בעצם מה שנמצא, זה בעצם מה שנקרא האין סוף, מה שנמצא מחוץ לחלל הפנוי, כמו לפני הבריאה.
ובתוך החלל הפנוי יש לנו עוד פעם שתי ישויות. יש לנו את הישות של העולם הנפרדות, של הזמן במקום, ויש לנו את הלב, שזה נקרא העולם, ויש לנו גם את הלב של העולם. הלב של העולם, הכוונה האין סוף, שמצומצם לתוך העולם. זה נקרא הלב של העולם, שהוא מחיה בעצם את העולם. עכשיו, הלב וההר נמצאים בשתי הנקודות הרחוקות ביותר. למה בשתי הנקודות הרחוקות ביותר? כי ההר והאבן והמעיה נמצאים בכלל מחוץ לזמן. אין בכלל לפני הבריאה, מחוץ לזמן, לפני הבריאה, סובב כל עלמין, אין סוף כמו לפני הבריאה, אין... כי באין סוף, בסובב כל עלמין, אין שינוי בנפני לאחרי הבריאה. זה נמצא בקצה השני. עכשיו, הלב של העולם הוא בשיא הצמצום. כי אם סובב כל עלמין, זה האין סוף הכי גדול, אז הממלא כל עלמין הוא האין סוף הכי קטן. כי הוא הצמצום של הצמצום של הצמצום. זה כאילו כלום. זה כמו שנגיד, הכל וכלום. אז מצד, הכל זה הכי גדול, זה סובב כל עלמין, הכל. הוא מקיף את העולם. אם החלל הפנוי שלנו זה המקום, והמקום הוא אינסופי, אז הוא, האינסוף יותר גדול מהמקום האינסופי. הוא יותר גדול מהזמן האינסופי. סובב כל עלמין הוא אינסופי. הוא יותר גדול מהמקום בזמן שהם אינסופיים. ומה זה ממנה כל עלמין? זה הניגוד שלו, הקונטרסט שלו. מה הקונטרסט של הכל? הקונטרסט של הכל זה הכלום. הכלום פירושו הצמצום הכי קטן בעולם שהוא מחיה את המקום והזמן. ולכן הם נמצאים בשני הקצוות הכי גדולים, כי הוא נמצא בשיא האינסוף, והנקודה של הממלא כל עלמין היא בעצם הלב של העולם, היא בשיא הצמצום. אתה רבי נחמן אומר, תדע לך שזה לא סתם לב קטן, אל תחשוב שזה זה לב קטן. תדע לך שהלב הזה הוא קומה שלמה. יש לו פנים, ידיים, ורגליים, זאת אומרת, זה עולם שלם. הכלום הזה שמחיה את העולם, זה עולם שלם, פנים, ידיים, ורגליים, וכולי וכולי, ולא רק זה, שאפילו הציפורת של הרגל, זאת אומרת, הציפורת של הרגל, הכוונה דרגה נמוכה ביותר, בתוך הלב של העולם, יותר גדולה מהלב שלך. זאת אומרת, שתבין שמצד האחדות של המציאות, שמחיה את המציאות, אז הדרגה הנמוכה ביותר, היא יותר מלובבת, יותר גדולה מאשר הלב של הנפרדות. זאת אומרת, רבי נחמן, לא ניכנס פה עכשיו מה זה ציפורת, מה זה רגל, אבל הרעיון שתבין שיש שם מערכת שלמה, הכלום הזה, שמחיה את העולם, כי מה מחיה את העולם? כלום. איך נוצר העולם? מכלום. יש מאין? מכלום. מפץ גדול, מכלום. נהיה העולם. רבי נחמן אומר, תדע לך שיש מערכת שלמה שנמצאת בתוך הלב של העולם. למרות שזה כלום, אבל זה מערכת שלמה, שאפילו הנקודה הכי נמוכה שם היא הרבה יותר חשובה מהדבר החשוב, הכי חשוב בתוך העולם של הנפרדות. וזה הלב הנעל עומד כנגד המעיין הנעל, ולכן בעצם שתי הבחינות האלו הן מנוגדות אחת לשנייה מקצה לקצה. למה שתי הבחינות האלה מנוגדות מקצה לקצה? הבחינה של ההר, האבן והמעיין, הם בעצם בקונטרסט, בניגוד הכי גדול מבחינת מרחק, הם הכי מנוגדות מהלב של העולם. מצד האמת הם בחינה אחת, הם כל הזמן משתוקקים אחד לשני. כי הממלא הוא גם המסובב. כי המהות של המסובב כל עלמין והמהות של הממלא כל עלמין, דהיינו המהות של מה שיש מחוץ לחלל הפנוי, והמהות של החלק הקטן ביותר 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 ביותר, הכלום שנמצא בתוך העולם, הם בעצם מהות אחת. אבל מצד שני, הם כביכול נמצאים בקצוות הכי רחוקים. למה בקצוות הכי רחוקים? זה כאילו כמו שנדמיין, לכן רבי נחמן אומר בקצה אחד ובקצה השני. לצורך העניין, אפשר פשוט לדמיין שיש בקצה אחד אין סוף, שזה אלוהים, יש פה את הבריאה, את העול, יש כאילו, יש את אלוהים ויש את העולם, אוקיי? את החלל הפנוי. עכשיו, בתוך החלל הפנוי יש בתוכו לב. הלב הוא נמצא בעצם בקצה השני, כאילו יש את הלב שמחיה את העולם, שמקיף אותו אלוהים. זה כאילו כמו נגיד שיש לנו כדור, שהלב של הכדור, נקודת המרכז של הכדור, היא בעצם נמצאת בשיא המרחק במה שמקיף את הכדור. זאת אומרת, אם החלל הפנוי הוא בעצם בצורת כדור,
אם החלל הפנוי, דהיינו הנפרדות, המקום והזמן, אם נדמה אותם בצורה של כדור, אז המסובב כולל מדי, מה שמקיף את הכדור של החלל הפנוי בכל הצדדים, הוא בעצם נמצא בנקודה הרחוקה ביותר מנקודת המרכז שהיא הלב של העולם, שהיא בעצם הנקודה הרחוקה ביותר. וצריך לשים לב למשהו מעניין, והוא שמצד האמת הממלא והסובב הם בחינה אחת. הם בחינה אחת לא רק ברמת האמונה שאומרת שזה אחד, אלא ברמת המציאות הם אחד. למה הסובב והממלא הם אחד? אני אסביר למה. יש לנו כדור. אוקיי, יש כדור. הכדור נמצא, בוא נגיד, ניקח נגיד את החדר פה, נגיד יש פה כדור. אוקיי, עכשיו הכדור נמצא בתוך חדר. עכשיו, המהות, עכשיו מה אנחנו רואים? אנחנו רואים יש כדור ויש חדר סביבו. אבל החדר הוא גם מסובב את הכדור ומקיף אותו, אבל הוא גם ממלא אותו. אלא מצד האמת, אם יש לנו נגיד חדר שיש בתוכו כדור, אז אנחנו נאמר שבמקום, נגיד לדוגמה שזה החדר ופה יש כדור, כן? אז אנחנו נאמר שפה יש חדר ופה יש כדור. אבל זה לא רק חדר וכדור, זה פה יש חדר כולל בתוך כדור, ופה יש כדור וחדר. כי החדר, כי במקום שבו נמצא הכדור, נמצא בתוכו, באותו מקום נמצא גם החדר, כי אלוהים הוא מחוץ למקום ולזמן, ולכן הוא לא תופס מקום וזמן. ומאחר שהוא לא תופס מקום וזמן, ממילא זה אומר שהוא נמצא גם בתוך המקום והזמן. זאת אומרת, זה לא שיש לנו, כי מהצד שלנו זה נראה שיש אין מקום וזמן של אלוהים, ויש מקום וזמן שלנו, שתי ישויות שונות. אבל מצד האמת, האין מקום וזמן, הוא ממלא גם את המקום ואת הזמן, כי הוא לא תופס מקום. הכלום נמצא בכל מקום, בלי לתפוס מקום. הדבר היחיד, זאת אומרת, אתה יכול להגיד שאין פה אין סוף, אתה יכול להגיד שיש פה גם כלום וגם יד. כל דבר ודבר בעולם, אתה יכול להגיד שאיפשהו נמצא, יש שם גם כלום. זאת אומרת שכל דבר ודבר בעולם, בכל מקום וזמן, אתה יכול לומר שיש שם את אותו הדבר של המקום והזמן, פלוס הכלום. כי כלום לא תופס מקום וזמן, והכלום, והכלום הוא בעצם הלב של העולם, אבל הוא גם כן ממלא. בכל מקרה, בשורה התחתונה, הממלא, יש לנו את הסובב כולל מין, שמצד אמת הוא ממלא גם את המקום וגם את הזמן, ויש רק אישות אחת כזאת, והוא, המהות שלו, היא זהה לגמרי למהות של הממלא כולל מין, של מה שממלא את הנפרדות שלנו, אבל מהצד שלנו זה נדמה שיש נפרדות ואחדות. בכל מקרה, בשורה התחתונה יש את ההר, יש את ההר ואת האבן ואת המעיין, שזה הכוונה מה שיש מחוץ למקום ולזמן, ויש את, את הלב של העולם, שזה בעצם הבחינה. הלב של העולם פירושו בחינת האין סוף שנמצאת בתוך הצמצום, שנמצאת ממש בצמצום קטן, מה שנקרא רק כדחיותו. הנפרדות פה בעולם, כדי שתהיה נפרדות, אז אין סוף צריך לצמצם את עצמו, אבל זה עדיין אין סוף. האין סוף שמחוץ לצמצום, האין סוף שבתוך הצמצום, זה אותו אין סוף. אבל בכל מקרה נמצאים בשתי הקצוות, ושימו לב למה שאמרתי קודם, שהלב, הלב של העולם, הוא כוסף ומשתוקק מאוד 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 להתחבר למה שיש מחוץ למקום. אבל מה שיש מחוץ למקום ולזמן הוא, דיינו המעיין, הוא רק משתוקק אליו. הוא לא משתוקק וכוסף ורוצה. למה? מה זה מרמז? זה מרמז את מה שיש בהתחלת הסיפור על המלך. כי מה המלך? כי מה המלך אמר לבן שלו? המלך אמר לבן שלו, אם אתה לא תהיה שמח, גם אז אני אהיה שמח. אבל אם אתה תהיה שמח, אז אני אהיה שמח מאוד. מה הכוונה? הכוונה היא שמצד המעיין אין שינוי. ולכן לא שייך לומר שהמעיין כוסף אל הלב. כי מצד המעיין אין שינוי, מצד המעיין הוא בחינה אחת עם הלב. אז מה שייך לומר שהמעיין כוסף אל הלב? לכן בחינת מעל הזמן לא יכולה לחשוף לתוך הבחינה של
לתוך הבחינה של הזמן והמקום. אבל הבחינה של הזמן והמקום, מאחר שהיא נפרדת בעצם, מה שיש מחוץ לה, לכן היא כוספת, משתובבת וכו' וכו', לכן יש פה את ההבדל. כי למרות ואף על פי כן, גם המעיין משתוקק ללב. למה? כי למרות שהם בחינה אחת, אף על פי כן, גם המלך אמר לבן שלו, אם אתה תהיה שמח, אני אהיה שמח יותר לכאורה, אם אין שינוי, למה שתהיה שמח יותר? אבל אף על פי כן, הוא יהיה שמח יותר. אבל שזה לכן זה רק נקרא קצת משתוקק, אבל הלב עצמו, הוא משתוקק וכוסף תמיד מאוד מאוד לבוא למעיין, כי הבריאה כולה תמיד רוצה להיכלל בבורא. וזה הלב, יש לו שתי חלישות. רבי נחמן אומר, הלב של העולם, הנקודה של הממלא כל עלמין, נקודת האין סוף שנמצאת בתוך הצמצום, יש לה שתי חלישות. יש שני דברים שגורמים לה לסבול. אחד, כי החמה רודפת אותו ושורפת אותו. רבי נחמן אומר, הלב של העולם, השמש רודפת החלב ושורפת אותו. שורפת אותו. צרה אחת. והצרה השנייה, וחלישות השנייה, יש לו ללב מן גודל ההשתוקקות והגעגועים, שהוא מתגעגע וכוסף תמיד ומשתוקק מאוד בכלות הנפש של אותו המעיין וצועק וכו'. כי הוא עומד תמיד, תמיד כנגד המעיין וצועק ומשתוקק אליו מאוד כנל. אז רבי נחמן אומר שיש ללב של עולם יש לו שתי בעיות. בעיה ראשונה כי השמש שורפת אותו, תכף נסביר מה זה אומר, והבעיה השנייה זה בגלל שהוא רוצה להתקרב למעיין, בגלל שהנקודת האין סוף שבתוך הצמצום רוצה להתאחד עם נקודת, אם לא עם נקודת, עם האין סוף שמחוץ לצמצום, היא בעצם יש לה נקודת האין סוף הזאת, יש לה שתי בעיות. עכשיו, מה זה השמש הזאת? מי זאת אותה שמש שרודפת אחרי הלב של העולם? אז בסיפור על החיגר, קודם כל התשובה היא, השמש הזאת זה המעיין. המעיין, ההר, האבן, הם עצמם רודפים ומאמללים את הלב של העולם. איך זה יכול להיות? אבל הם אוהבים אותו. תכף נסביר את העניין. בכל מקרה, במעשה מחיגר מסופר שהשמש התלוננה. היא אמרה, יש עץ מסוים שיש לו את כל התכונות וכל הדברים הכי יפים בעולם, אבל השמש התלוננה אמרה, אני אבל שורפת אותו. אני שורפת את העץ הזה ובגללי הוא לא מפריח את הפרחים וכו' וכו' וכו'. עכשיו שימו לב טוב טוב. העץ שהשמש התלוננה שהיא שורפת אותו, זה בעצם הלב של העולם. שהוא מלובב, שהוא קומה שלמה וכו' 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 וכו'. הרעיון הוא די פשוט. השמש היא בעצם, האין סוף הוא נקרא השמש. הקרני השמש, והעולם שלנו נקרא לבנה. ירח. עכשיו, הקרני השמש הם שורפים את הלב של העולם. מה הכוונה? מה הכי רע ללב של העולם? שהוא לא מחובר לאין סוף. הוא רוצה להיכלל באין סוף, אבל מה מאמלל אותו? הנפרדות. אבל מה יוצר את הנפרדות? האחדות. כי המעיין, למה מעיין ושמש זה אותו דבר? כי האבן שיוצא ממנה מעיין, זה כאילו יוצא ממנה שפע, זה בדיוק כמו השמש שיוצא ממנה קרני אור, זה אותו דבר, אותו דבר. עכשיו יש לנו את העץ בסיפור של החיגר, שהוא מעשה מחיגר בסיפור אחר, לא הסיפור על הקבצן החיגר. יש לנו את העץ, שיש לו מלא יכולות וכו' וכו' וכו', שזה בעצם הלב של העולם. מה זאת אומרת? האין סוף שנמצאת בתוך העולם, יש לה אין סוף יכולות, כי מצד האמת היא כמו אלוהים בחודרו בעצמו. זאת אומרת, הנקודה הפנימית של העולם היא נקודה מאוד, מאוד גדולה, שיש לה אין סוף יכולות. אלא מה? יש לה כל כך הרבה יכולות, שיש לה יכולות כמו שיש לה אין סוף עצמו. אלא מה? שצריך שיהיה העולם קיים. כי אם האילן יבטא את כל היכולות שלו, כי אם הלב יפגוש את המעיין, לא יהיה קיום לעולם. למה לא יהיה קיום לעולם? כי הם יתאחדו, ואז לא יהיה שום קיום לעולם. לכן צריך צמצום.
צריך שיהיה צמצום, צריך שיהיה נפרדות, צריך שהלב יהיה רחוק מהמעיין, כי אם הממלא כל אלמין והמסובב כל אלמין יתאחדו, לא יהיה אלמין. אם מה שמסובב את הכדור, מה שנמצא בתוך הכדור יתאחדו, אז איפה יהיה? אז לא יהיה כדור. לכן צריך שיהיה ביניהם, שתהיה ביניהם הפרדה. עכשיו, מי אחראי למחדל הזה? מי אחראי לכך שתהיה נפרדות, שתאמלל את הלב של העולם? האחדות. החלק של האין סוף, של המסובב כל אלמין, הוא השמש שרודף, מה זאת אומרת רודפת ושורפת אותו? מה זאת אומרת רודף? זה כמו לרדוף אחרי מישהו ולשרוף אותו, לדחדך אותו, לדכא אותו, כאילו יש משהו שתפקידו לרדוף אחרי הלב של העולם ולשרוף אותו. הלב של העולם זה האין סוף שנמצא בתוך העולם, והוא רוצה לבטא את עצמו החוצה, אבל אם הוא יבטא את עצמו החוצה, לא יהיה צמצום. ולכן השמש רודפת אותו ושורפת אותו, שזה בעצם תהליך הצמצום. תהליך הצמצום הוא בעצם הרדיפה של החמה של השמש את הלב של העולם. ומה רבי נחמן אמר? מחמת שהוא משתוקק ורוצה ללך ולהתקרב למעיין. זאת אומרת, למה השמש כל כך כועסת על הלב של העולם ושורר, רודפת אותו ושורפת אותו? למה הוא עשה דבר רע? רבי נחמן אומר, מחמת שהוא משתוקק ורוצה ללך ולהתקרב למעיין, כי הלב של המעיין, נקודת האין סוף שבתוך העולם, רוצה להתאחד עם האין סוף שמחוץ לזמן ולמקום, אבל אם זה יקרה, לא יהיה עולם. ולכן החמה רודפת אותו, זאת אומרת, הבחינה של המעל הזמן במקום מצמצמת את עצמה ויוצרת נפרדות ומכריחה את הנפרדות להיות קיימת, כדי שהלב יישאר רחוק במעיין, כדי שלא יתאחדו, כדי שהעולם יהיה קיים. זה נקרא שהחמה רודפת אותו, מחמת שהוא משתוקק. אתה משתוקק, אתה רוצה ללכת למעיין, אנחנו נרדוף אותך ונשרוף אותך כדי שלא תלך. כי צריך שתהיה נפרדות כדי שיהיה עולם. אבל אף על פי כן הוא סובל מזה. עכשיו, מי סובל מזה? שימו לב, אם המסובב והממלא הם אחד, ואם מצד האמת גם הלב של העולם הוא בחינה אחת עם המעיין וההר, והלב סובל, אז מה זה אומר שמי סובל? זה אומר שההר סובל, האבן סובל, את המעיין סובל. זאת אומרת שמצד האמת, הבחינה. זאת אומרת שמצד האמת, הבחינה של מחוץ למקום ולזמן, גם היא סובלת. למה גם היא סובלת? כי אם הלב שמחובר אליה סובל, אז גם היא סובלת, כי זה בעצם ישות אחת. כי הלב, כי מצד האמת, הלב, שזה הממלא והסובב כל אלמין, בכלל מבחינה אחת, שניהם סובלים. אם הלב סובל, אז גם האין סוף סובל. אלא מה? שבגלל שבחינה אחת, אז הוא לא באמת סובל. ורגע, בגלל שהוא סובל, לכן המעיין משתוקק אליו, לכן המעיין כן רוצה להיפגש עם הלב. למרות שהוא שורף אותו, למרות שהוא מדחדך אותו, כדי שיהיה צמצום, למרות שהוא מצמצם את עצמו ומרחק את עצמו, אף על פי כן הוא וסובל, לכן הוא בעצם משתוקק אליו. אבל למה הוא לא משתוקק אליו הרבה הרבה הרבה, כמו שהלב משתוקק להגיע אל המעיין? בגלל שמצד המעיין הכל אחד. זאת אומרת, מהצד של המעיין עצמו הכל אחד, ומאחר שהכל אחד אין בכלל צמצום, והשמש לא שורפת. והלב לא רחוק, ובכלל הכל אחד, וממילא הוא גם לא משתוקק בכלל. בכלל הוא לא משתוקק. המעיין בכלל לא משתוקק להגיע ללב, או שהלב יגיע אליו מצד המעיין עצמו. מהצד שלנו בצמצום, מהצד של הלב, אז הלב עצמו משתוקק תמיד להגיע למעיין, וגם המעיין משתוקק קצת להגיע, שהלב יגיע אליו, אבל מצד המעיין עצמו הוא לא משתוקק בכלל... בכלל כי אצלו הכל אחד לגמרי. זה העניין. והחלישות השנייה, בכל מקרה מדובר פה, בתכלס מדובר פה על האינטראקציה שבין האין סוף לבין היש, לבין הנפרדות, לבין הצמצומים. זה בעצם הסיפור פה. זה בעצם הסיפור. והחלישות השנייה, יש לו על הלב מן גודל השתוקקות וגעגועים שהוא מתגעגע וכוסף תמיד ומשתובב מאוד בכלות הנפש. זאת אומרת, הצער הראשון של הלב, עכשיו תיקחו טיפ, כי עיקרון, כשיש כמה בחינות, כשיש כמה ביטויים, השורש הוא תמיד אותו שורש. זאת אומרת, גם מה שנסביר עכשיו,
על החלישות השנייה של הלב, זה תמיד יהיה איכשהו מחובר על החלישות הראשונה, כי השורש הוא אותו שורש, זה לא אין שניים. זה רק דרכים שונות להסביר את אותו דבר. כי החלישות הראשונה של הלב זה בעצם קיום הנפרדות. כי הנפרדות כאילו אונסת את נקודת האין סוף להצטמצם, שתישאר מצומצמת, שלא תבטא את עצמה. שהעץ לא יפרח, שלא יביע את עצמו, כי הוא יביע את עצמו, יהיה אין סוף, הוא יתאחד עם הכל, ויהיה אין סוף. והחלישות השנייה יש לו ללב, מגודל ההשתוקקות והגעגועים. מה זאת אומרת? מעצם זה שהוא רחוק. עכשיו, למה הוא רחוק? בגלל הנפרדות. אבל הרצון שלו להתאחד עם האין סוף, זה גם כן בעצם החלישות השנייה. וכשצריך לנוח קצת, הרצון שלו להתאחד עם האין סוף, זה גם כן בעצם החלישות השנייה. וכשצריך לנוח קצת, שיהיה לו עריכת הרוח שקורא נשימת רווחה, אזי בא ציפור גדול ופורס כנפיו עליו ומגן עליו מלחמה, ואזי יש לו נריך הקצר. עכשיו גם הלב הזה הוא צריך לפעמים לנוח, הוא לא יכול כל הזמן לצעוק, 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 למרות שהוא תמיד צועק, כן? אבל הוא לא יכול תקים כבכל תמיד לצעוק. כי כתוב, מה רבי נחמן ממשיך, וגם אז בשעת נריך הוא מסתכל גם כן כנגד המים ומתגעגע אליו. רבי נחמן אומר לך, תדע לך שגם כשהוא נח, גם כשהלב נח ולא צועק חזק שהוא רוצה להגיע למעיין, גם אז הוא גם כן הוא מסתכל מהצד ורוצה להגיע אליו. זאת אומרת, שתבין שמצד אמת תמיד יש את ההשתוקקות של הנפרדות, של נקודת האין סוף שבתוך הנפרדות להיכלל בתוך האין סוף. עכשיו, וכשצריך, זה קודם כל שזה יהיה אחד, שתמיד יש את החיבור ביניהם. עכשיו, וכשצריך, כי אם אין את החיבור, תמיד זה לא חיבור אמיתי. אם בן אדם אומר, אני אוהב את אשתי, אבל כשאני ישן, אני לא חולם עליה, אז אתה לא באמת אוהב אותה. אתה אוהב אותה באופן חלקי. כשאוהבים משהו, הוא 24 שעות במחשבה שלך. אם הוא אלפית השנייה, לא במחשבה שלך, אתה לא באמת אוהב אותו. כן, אני יודע שאנשים עכשיו מתברר להם שהם לא אוהבים מספיק, אבל מה לעשות, זאת האמת. אני אגיד יותר מזה. אם אתה אוהב מישהו, הוא צריך למלא את כל המחשבה שלך, עד כדי כך שתשכח שאתה קיים. אם אתה זוכר שאתה קיים, אתה לא מספיק אוהב את השני. כי אם היית אוהב אותו, היית חושב רק עליו. אם היית חושב רק עליו, לא היית זוכר שאתה עצמך קיים. שזה בעצם הרעיון שבשעת ביטול, שאדם מתבטל אין סוף, אז האהבה שלמה, ואז הוא גם לא יודע שהוא עצמו קיים. בכל מקרה, כשצריך לנוח קצת, אז באה הציפור מפורסת כנפיים ומגנה עליו מן החמה. מה הכוונה? ואז יש לו נריך קצת. מה הכוונה? הכוונה היא שלמורות שזה בעצם רבי נחמן פה מרמז על הנושא של סודות התורה. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר בליקוטי מוהר"ן שהצדיק סובל. יש לו, הוא רוצה להיכלל בין סוף. אז הוא מתבטל, הוא נכלל בין סוף, אז הכל טוב. ואז הוא חוזר אל המוחין, ואז יש לו חידושי תורה ששומרים עליו. מה הכוונה חידושי תורה ששומרים עליו? וחוזר חלילה התהליך הזה, שזה נקרא רצור ושוב. מה שפה רבי נחמן מדבר, שצריך לנוח קצת, זה לא בחינת רצו. זה לא בחינת רצו. רצו זה לא הבחינה. כי מבחינת רצו, הלב נכלל בתוך המעיין, ובתוך ההר ובתוך האבן. לא מדובר פה בחינת רצו. פה מדובר על בחינת ושוב. מה שרבי נחמן בעצם בא לומר, שתדע לך שלמרות שהלב כל הזמן כוסף להגיע למעיין, אף על פי כן יש מצבים מסוימים שהלב מצליח לחוות את המעיין, לפי דרגתו, לפי בחינתו. זאת אומרת, יש מצבים מסוימים שיש התגלות של האחדות בתוך הנפרדות, שזה בעצם המנוחה של הלב מנחשוף להגיע למעיין. כי אמרנו, הלב רוצה להגיע למעיין, זאת אומרת, מבחינת האחדות שנמצאת בתוך הנפרדות רוצה להתגלות. אבל לפעמים באה ציפור גדולה ופורסת. ציפור הכוונה שכל, יש גם את הנושא שציפור זה כמו התורה, התורה הכוונה חידושי התורה, השכל התורה דתי כסתימה, ומגן עליו מהחמה. החמה זה בעצם הנפרדות, הצמצום. והציפור מגנה אלמלא כנפי דרעה דנשיב הליבה, הווה ליבה או קיד כל גופה. אם הכנפי, ורבי נחמן אומר שם שזה מדובר על התורה, הכוונה היא שהשכל של האין סוף
שהוא מתגלה בתוך הצמצום, זה בעצם מה שמגן על הלב שלא יובד לגמרי. שזה בעצם דרך אגב גם מה שגורם לו לסבול. כי אם היה עובד לגמרי, הוא היה, נכלל, הוא היה נעלם לגמרי ונכלל בין סוף לגמרי. אבל בגלל שמשהו מגן, כי מה היה קורה? אם נניח לא היה שום דבר שמגן על הלב, מה היה קורה ללב? הוא היה מת. וזהו, ואז היה מתבטא לעולם. וזהו, ואז במילה הוא היה נכלל בתוך המעיין. זאת אומרת שבזכות במרכאות, שימו לב, בזכות במרכאות, שהציפור נותנת למגנה על הלב מהחמה, ונותנת ללב אפשרות לנוח בין צעקה לצעקה, בזכות זה בעצם הלב סובל. סובל, למה? כי אם לא הייתה שומרת עליו, הוא היה צועק ומת ונכלל וכו' וכו'. אבל מה שזה בעצם אומר, בגלל התורה אנחנו סובלים. עכשיו, כמובן שלא מדבר על התורה של היהודים, כי לא כולם סובלים בגללה. יש כאלה ש... זה נכון שבגללה סובלים, אבל לא כולם סובלים בגללה. בכל מקרה, כי מי שמבין שזה שטות התורה הזאת, אז הוא לא סובל. בכל מקרה, כאן אני מדבר על תורה אחרת. בגלל התורה אנחנו סובלים. מה זה התורה? התורה פירושו ההתגלות של הבורא בתוך הבריאה. בגלל זה אנחנו סובלים. כי אם לא הייתה התגלות של הבורא בתוך הבריאה, הבריאה הייתה נעלמת לגמרי. אם הבורא לא היה מחיה את העולם, אם לא היה פה חידושי תורה, אם לא היה פה את השכל של הבורא בתוך הבריאה, אז ממילא כל הבריאה הייתה מתבטלת, ואז הלב היה נכלל במעיין ובא לציון גואל. אבל כדי שאנחנו לא נסבול, כדי שהלב לא יסבול, לשם כך הציפור מגנה עליו. אבל ברגע שהיא מגנה עליו, היא בעצם גורמת לו לחיות. וברגע שהוא ממשיך לחיות, אז אחר כך יש לו כוח לצעוק עוד פעם, דיין הוא יכול לסבול עוד פעם. זה הלופ, יש פה דברים צריך להבין אותם. בזכות, אם מי שלא רוצה לסבול, מי שלא רוצה, אם אתה לא רוצה לסבול הרבה, עכשיו תסבול עוד יותר הרבה. זאת אומרת, אם היית ממשיך לצעוק ולצעוק, וזה גם כן שכל שיש פה, כן? אם בן אדם היה, אם הלב היום לא ממשיך לנוח, רק היה צועק, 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 בלי שיהיה לו עריכת הרוח, רק ממשיך לצעוק, מה היה קורה? הוא היה מת מרוב מאבק, והיה נכלל, הבריאה הייתה נכללת בבורא, ושלום על ישראל, אבל בגלל שיש לו את ה... את ה... את הציפור שמגנה עליו, שזה כל אחד לפי בחינתו, בגלל שבעצם יש לו את הדברים בעולם שנותנים לו להנות, כי יש בזה המון עמקויות, כן, בן אדם שסובל, כל האנשים בעולם שסובלים, זה בעצם ביטוי של הלב שרוצה להיכלל במעיין. למה האדם סובל? נגיד אנשים בהלוויה בוכים, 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 אמא, אבא, איפה אתה, איך עזבת אותי, כן? מה הם בעצם בוכים? כשאנשים בעצם בוכים בלוויה, אמא, אבא, איפה עזבת אותי, בן שלי, איפה עזבת אותי, הם בעצם, זה הצעקה של הלב שצועק למעיין, איפה עזבת אותי? למה עזבת אותי? למה צמצמת? למה יש פה צמצום? זה בעצם הצעקה. זה כל הדברים שבעולם, שבן אדם מדוחדך, שבן אדם עצבני, זה הכל ביטויים של הכמיהה של הלב להתחבר למעיין. דיינו, הכמיהה של הנברא להתחבר לבורא. זה הכל ביטויים של הדבר הזה. ואלא מה? שלפעמים האדם אין לו כוח לצעוק עוד, ואז מה שקורה, למה הוא מפסיק לצעוק? למה לפעמים בן אדם מפסיק לכעוס או להתאבל על זה שהוא רחוק מהבורא? כי לפעמים יש לו איזה הנאות בחיים. מה זה הנאות? הנאות זה בעצם אין סוף שמצומצם בתוך לבוש גשמי. זה נקרא הנאה. אתה מקבל חיות, אתה מקבל הנאה מצמצום מסוים, שזה בעצם הבחינה של החמה, של הציפור ששומרת עליך מהחמה. זאת אומרת, עכשיו אתה כביכול, אומר, או, עכשיו אני יכול לנוח, זה כמו בן אדם מדוחדך, שפתאום קרה לו משהו שמח. הוא אומר, או, עכשיו אני יכול לנוח קצת בדיכאון שלי. אבל משהו לא קולט, שזה בדיוק כמו הלב, הלב אומר, או, עכשיו אני יכול להפסיק להתגעגע אל המעיין. וזה רק נראה שהוא מפסיק להתגעגע, כי מצד האמת, גם אז הוא כוסף למעיין. אלא מה? שבגלל שיש לך יכולת לנוח, לכן גם אתה ממשיך אחר כך לסבול. כי אם שום דבר טוב לא היה קורה בחיים שלך, אלא רק רע ורע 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 ורע, בסופו של דבר היית נכלל בנקודה הראשונה. אז זה העניין. אך, מאחר שהוא מתגעגע אליו כל כך, מפני מה אינו הולך אל המעיין? עכשיו, יש פה שאלה רצינית, כן? עכשיו, אנחנו הסברנו שבעצם החמה רודפת אותו, לא נותנת לו, לא נותנת ללב
להגיע למעיין, למה? כדי שיהיה קיום לעולם. כי אם הלב ייכלל במעיין, מעל הזמן, לא יהיה, אם הלב של העולם, הממלא, ייכלל במסובב, לא יהיה עולם. צריך שיהיה צמצום. ופה, וצריך להבין שגם הציפור שנותנת לך לנוח מהשמש, גם היא רודפת אותך. כן, גם היא רודפת אותך. כי אם היא לא הייתה נותנת לך לנוח, אז ממילא היית סובל יותר, ואז עוד פעם הכל היה, ואז היית מגיע לקצה של הרע, ובקצה של הרע זה גם כן טוב, גם כן הכל מתאחד, כי קצה של הרע הוא טוב. ואם בן אדם היה מגיע לקצה של הרע, אז זה היה לו טוב. אך מאחר שהוא מתגעגע אליו כל כך, מפני מה אינו הולך אל המעיין? מאחר שהוא מתגעגע אליו כל כך, מפני מה אינו הולך אל המעיין? אז למה באמת אותו לב, שכל כך רוצה ללכת אל המעיין, למה הוא לא הולך אל המעיין? אז אמרנו קודם שבאמת החמה רודפת אותו ושורפת אותו כדי שהוא לא יוכל ללכת אל המעיין. אבל פה רבי נחמן שואל בעצם, מצד הלב עצמו, למה הוא לא הולך אל המעיין? למה בעצם הוא לא הולך אל המעיין? אם אתה כל כך רוצה ללכת אל המעיין, אם הבריאה כל כך רוצה להתאחד עם הבורא, אז למה בעצם היא לא מתאחדת עם הבורא? אך כשרוצה ללך ולהתקרב אל ההר, אזי אינו רואה את השיפוע ואינו יכול להסתכל על המעיין. ואם לא יסתכל על המעיין, אזי תצא נפשו. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, כאשר הרמ"ן אמרנו שהלב והמעיין עומדים בשני קצוות השונים של העולם. עכשיו, בגלל שהם עומדים בשני הקצוות השונים, אז יש לנו הר שעליו יש אבן ומלא עוצם מעיין, והלב נמצא בצד השני של העולם, ואז הוא מסתכל תמיד ישר אל המעיין הזה, ומקבל את החיות מזה שהוא מסתכל על המעיין. עכשיו, אם הלב ינסה להתקרב אל ההר, מה שיקרה זה שהוא יאבד את הקשר עין שלו עם מה שנמצא על ההר. כי ברגע שהוא עומד מרחוק, אז יש לו קשר עין ישיר עם מה שיש מעל ההר. אבל אם אתה מתקרב, אז אתה מתחיל לראות את הדופן של ההר, ואז אתה לא מסוגל לראות מה שיש מעל ההר. זה מה שאומר, כשרוצה ללך ולהתקרב אל ההר, אם הלב ילך ויתקרב אל ההר, אז הוא לא יראה את השיפוע, אז הוא לא רואה את השיפוע. הוא לא יכול לראות את הקצה העליון. ואינו יכול להסתכל על המעיין, ואם לא יסתכל על המעיין, אז זה יצא נפשו. זאת אומרת, אם הלב ינסה להתקרב אל המעיין, אז הוא בכלל ימות, הלב. למה? כי בדרך, תוך כדי שהוא מנסה להתקרב אל המעיין, בתוך כדי הדרך הזאת, בעצם תצא נפשו. כי כדי, תתרכזו טוב, כדי שהלב יתקרב אל המעיין, לשם כך הוא צריך להפסיק להסתכל על המעיין. ואם הוא יפסיק להסתכל על המעיין, המילה לא תהיה לו חיות, ותכף גם נסביר את ה... ולכן בעצם הוא לא יכול להתקרב אל המעיין, אלא הוא יכול רק להסתכל עליו מרחוק ולרצות להתקרב עליו, אבל להתקרב עליו משהו לא יכול, ותכף נסביר את הנמשל של העניין. כי עיקר חיותו הוא מן המעיין, וכשעומד כנגד ההר, כאשר הלב עומד רחוק מההר, אז הוא רואה את חושש השיפוע של ההר, ושם עומד המעיין, אבל תכף שילך ויתקרב אל ההר, אזי נעלב מעיניו ראש השיפוע. וזה מובן בחוץ, ולא יכול לראות את המעיין, ואז היה תצא נפשו חסר שלום. וכשזה הלב היה מסתלק חס ושלום, אז היה התבטל כל העולם כולו. ועכשיו, הלב, למה אמרנו לא מתקרב אל המעיין? כי אם הוא יתקרב אליו, תוך כדי שהוא מתקרב אליו, הוא לא יוכל לראות את השיפוע של ההר, ואז הוא לא יראה את המעיין, ואז הוא ימות. הלב, אז תצא נפשו, ומה יקרה עם הלב ויעליהם? אז אם הלב היה מסתלק, אם הלב היה מת, אז היה מתבטל כל העולם כולו. למה היה מתבטל כל העולם כולו? כי הלב הוא החיות של כל דבר, ובוודאי אין קיום בלא לב, ועל כן אני לא יכול ללך אל המעיין, רק עומד כנגדו ומתגלגל בשביל כנד. עכשיו שימו לב לנקודה, לכמה עניינים. דבר ראשון, רבי נחמן אומר, הלב הוא החיות של כל דבר. שזאת אומרת שהלב של העולם פירושו החיות של העולם, והחיות של העולם פירושו האין סוף שמלובש בתוך הצמצום, הוא החיות של העולם, מה שנקרא אמצעות הדעלמה. האור אין סוף, האין סוף, האחדות שנמצאת בתוך הנפרדות היא הלב של העולם. ואם האחדות שנמצאת בתוך הנפרדות יתבטל, אז לא יהיה גם נפרדות. זה העניין של הלב. עכשיו, דבר נוסף שצריך לשים לב אליו,
אם הלב יסתלק, מה שיקרה זה שיתבטל כל העולם. אבל ההר, האבן והמעיין יישארו קיימים. למה יישארו קיימים? כי קיומם לא תלוי בקיומו של העולם. זאת אומרת, הלב, אם הוא לא יראה את המעיין, הוא יסתלק. אבל המעיין, האבן וההר, הם לא יסתלקו. למה? כי הם בכלל לא קשורים לעולם. הם בכלל מבחינת, מחוץ לזמן, מחוץ למקום. זאת אומרת שבחינת העולם, אם האינסוף שמלובש בתוך הצמצום ייעלם, אז לא יהיה צמצום, אז לא יהיה עולם. אבל האינסוף עצמו תמיד יישאר, כי האינסוף הוא מחויב המציאות. ההר, האבן והמעיין הם בחינת מחויב המציאות, הם מעל הזמן. ומאחר שקיומם הוא מחויב, ממילא הם לא יכולים להסתלק. מה שהתבטל זה בעצם העולם, שהוא בחינת אפשרי המציאות, כי הזמן הוא אפשרי המציאות, ולכן הוא יכול להתבטל, כי הזמן הוא נברא, כמו שאמרנו קודם, אבל המעיין שהוא מחוץ לזמן, הוא לא יכול להתבטל, כי אם הוא מחוץ לזמן, הוא לא נברא, כן לפני ואחרי, הוא לא נברא, וכי כשאומרים משהו שהוא נברא, אנחנו בעצם מכניסים אותו לתוך זמן. תהליך של בריאה זה בעצם תהליך של זמן, ואם הלב, ואם הלב נמצא בתוך פרספקטיבה של זמן, אז הוא בעצם אפשרי המציאות, ולכן הוא יכול להתבטל יחד עם כל העולם. אבל המעיין בכל מקרה לא יכול להתבטל. זה דבר נוסף שצריך לשים לב אליו. כי גם תכף, פה יבואר על העניין של אם מה יקרה אם הלב ייעלם בהמשך. וצריך לשים לב שאם הלב ייעלם, הנזק היחיד שיקרה זה שהעולם ייעלם. אבל המחויב, האין סוף, שאצלו אין שינוי, הוא לא יכול להיעלם כי הוא מחויב המציאות. עכשיו, מה הנמשל של הדבר הזה? יש בזה הרבה נמשלים, אבל נסביר את המהות של העניין. אם אנחנו נסתכל על התהליך, מה בעצם מבואר פה בתהליך? מבואר שכדי שהבחינה של האחדות שנמצאת בתוך הנפרדות, כדי שהיא תיכלל, כדי שהיא תתקרב לתוך האחדות, לשם כך היא צריכה להפסיק לראות את האחדות, ולכן היא לא יכולה להתקרב בעצם לאחדות. אז קודם כל נחדד את העניין. מי שרוצה להתקרב אל האחדות, זה לא הנפרדות. כי הנפרדות לא רוצה להתקרב אל האחדות. למה היא לא רוצה? כי יש לה אינטרס להתרחק מהאחדות. כי כל החיות שלה זה בגלל שהיא רחוקה מהאחדות. הנפרדות לא רוצה להתקרב על האחדות, כי בעצם כל ישות רוצה להגדיל את עצמה, והמהות של הנפרדות היא שהיא רחוקה זה שהיא ההפך של האחדות. אז האינטרס שלה זה להתרחק, להתפרד מהאחדות. הישות שרוצה להתקרב אל האחדות, זו האחדות שיש בתוך הנפרדות. האין סוף שנמצא בתוך הצמצום הוא זה שגורם לנפרדות להתקרב לאחדות. כי יש לנו בעצם את האין סוף שהוא המעיין, שהוא מחוץ לזמן, ויש לנו את העולם ואת הלב שלו. עכשיו, העולם זה הנפרדות, הלב של העולם זה האחדות, האין סוף שצומצם בתוך העולם. ובעצם יש לנו מאבק מתמיד בין העולם לבין הלב שלו, כי הלב של העולם רוצה שהעולם יתקרב לאחדות, כי מהותו של הלב זה האחדות, והוא חווה צמצום. הוא אין סוף שחווה שצמצמו אותו, אז הוא רוצה להתאחד עם האחדות, עם האין סוף. אבל העולם לעומת זאת מפריד ביניהם, אוקיי? עכשיו, ברגע שנקודת האחדות רוצה להתקרב, ברגע שנקודת האחדות שנמצאת בתוך הנפרדות, שזה בעצם בתוך כל אחד ואחד, כן, בתוך כל אדם ואדם, כל אדם ואדם הוא בעצם הוא בתוך נפרדות, כי האדם, השכל של האדם הוא החלל הפנוי. החלל הפנוי מפורסם, שרבי נחמן מדבר עליו, זה השכל של האדם. הרצון של האדם, המחשבה של האדם, כל צמצום, האני של האדם, כל דבר שהאדם חווה אותו כנפרד הוא בעצם צמצום וחלל פנוי. ובתוך השכל של האדם, יש נקודה מסוימת של שכל מעל השכל שרוצה להתאחד עם השכל הגדול יותר. בתוך הרצון של האדם יש רצון אין סוף שהשורש שלו נמצא באין סוף, שהוא רוצה
להתאחד עם, עם הרצון האינסופי וכו' וכו'. עכשיו, מה שבעצם קורה זה שכאשר האדם רוצה להתאחד עם האינסוף, בעצם לשם כך הוא צריך להיפרד מהאינסוף, וזה עוד יותר גרוע. מה זאת אומרת? זאת אומרת, האדם כרגע, ואחר כך גם נסביר את הפתרון של הדבר, כי יש לזה פתרון, כן? ברור שיש דרך שבה הלב כן יכול להתקרב אל המעיין. יש דרך. למרות שבסיפור לא סופר על הדרך, אבל ברור שיש פתרון. כל בעיה יש פתרון, גם הלב יש פתרון איך הוא יכול להתקרב אל, אל המעיין. כל דבר יש פתרון. עכשיו, הנושא הוא די פשוט. הלב הוא בעצם צמצום של האינסוף. הוא רוצה להתקרב אל האינסוף. אבל כדי להתקרב אל האינסוף, הוא צריך לבטל, הוא צריך כביכול להתנתק לגמרי מהאינסוף, ואז זה עוד יותר גרוע, כי הוא רוצה שיהיה לו יותר אינסוף. ואם לא יהיה לו אינסוף בכלל, אז הוא ימות לגמרי, ואז לא יהיה קיום לעולם. ולכן בעצם הוא לא יכול לוותר על בחינת האינסוף לגמרי כדי להתקרב אל ה... כדי להתקרב לאינסוף. בכל מקרה, הנמשל של הנושא הזה הוא די פשוט. בן אדם לא יכול להתקרב לאלוהים, כי המהות של התקרבות לאלוהים זה בעצם להתרחק ממנו. זה בעצם להתרחק ממנו. שימו לב עכשיו טוב טוב לעניין. המעיין, כפי שאמרנו קודם, הלב, עכשיו נדבר על הלב, הלב הוא רוצה מאוד מאוד וכוסף ומשתוקק להגיע אל המעיין. אבל המעיין משתוקק כשהלב הגיע אליו, לא מעבר לכך. למה? כי מצד האמת האמיתית, הלב והמעיין הם גם עכשיו ישות אחת. ולכן המעיין לא יכול לרצות שהלב יתקרב אליו, כי הם ישות אחת. מה שאנחנו רוצים שהלב יתקרב אליו הוא כבר אחד. זאת אומרת, מצד האחדות, הנפרדות נמצאת באחדות יחד איתה. אז מה שייך ש... מה שייך בעצם שהיא תרצה שתתאחד איתה? עכשיו, הרצון להתאחדות של הנפרדות עם האחדות הוא רק מצד הנפרדות, רק הנפרדות רוצה להתאחד עם האחדות. רק הלב של העולם רוצה להתאחד עם המעיין. עכשיו, הנושא הוא פשוט. האדם לא יכול להתקרב לאלוהים, כי האקט, הפעולה של ההתקרבות, פירושה התרחקות. ברגע שהלב אומר, אני רוצה להתקרב אל המעיין, הוא בעצם מתרחק ממנו לגמרי. למה לגמרי? כי כרגע הלב נמצא בצמצום. אוקיי, בצמצום. הוא לא חווה את האחדות. אבל אם האדם באופן אקטיבי אומר, אני עכשיו רוצה להתקרב לאלוהים, נגיד, אז הוא בעצם מתרחק מאלוהים. למה הוא מתרחק מאלוהים? כי מצד האמת, אתה כבר נמצא אחד עם אלוהים. כבר כל אחד. עכשיו, אם אתה אומר, אני רוצה להתקרב לאלוהים, המהות של התקרבות לאלוהים פירושו ריחוק מאלוהים. כי כדי שיהיה תהליך של התקרבות לאלוהים, לשם כך אתה חייב להיות רחוק ממנו. אתה לא יכול להתקרב לאלוהים בלי שתהיה רחוק ממנו. אם אתה כבר קרוב לאלוהים, עכשיו, מצד האמת, אתה כבר קרוב לאלוהים, אלא מה? שאתה לא מרגיש את זה. בסדר גמור. אבל אם אתה אומר, אני עכשיו רוצה להתקרב לאלוהים, אתה בעצם כופר באלוהים. למה אתה כופר באלוהים? כי אתה בעצם אומר, אני רחוק ממנו. זה עוד יותר גרוע. לכן אמרתי הרבה פעמים, אני אגיד עוד פעם, התורה, כמו כל שאר השיטות, התורה של היהודים, כמו כל שאר השיטות בעולם להתקרבות לאלוהים, הם בעצם כפירה באלוהים. כי מצד האמת, אתה כבר אחד עם אלוהים. אז אתה לא יכול להגיד, אני עכשיו אעשה משהו כדי להתקרב לאלוהים. כדי להתקרב לאלוהים, פירושו, שאתה בעצם אומר שאתם נפרדים. אז איך בדיוק אתה מצפה להתקרב לאלוהים אם אתה מגדיר את עצמך כרחוק ממנו? שזה הרעיון של הלב. אם הלב אומר, אני עכשיו רוצה להתקרב אל המעיין, מה בעצם, מה בעצם קורה בתהליך הזה? שהוא מפסיק לראות את המעיין. הלב מפסיק לראות את המעיין. אם אתה אומר, אני רוצה להתקרב לאלוהים, אתה בעצם מפסיק לראות את שורש החיות שלך. מה זאת אומרת את שורש החיות שלך? כי מה זה המעיין? המעיין זה הדבר שמחיה אותך. המעיין, יש מעיין שיוצא מהאבן וממנו יוצא הזמן, המקום, כן? עכשיו,
כדי שהלב, עכשיו, אם הלב יודע שהשורש שלו זה המעיין, אז במילה מה שייך שתתקרב אליו, אתה לא יכול להתקרב למעיין, כי אתה כבר קרוב אליו, אתה מחובר איתו. באחדות מוחלטת. וכדי שהלב יתקרב למעיין, לשם כך הוא צריך לא להסתכל על המעיין. זאת אומרת, בן אדם שחושב או מבין שהוא זה התגלות של הבורא, וביטוי מוחלט של הבורא, ושהאפשרי הוא מחויב המציאות, מה שייך שהוא יגיד אני רוצה להתקרב לאלוהים? מי זה אתה שרחוק מאלוהים ואיך תתקרב לאלוהים בדיוק? מה שייך להתקרב לאלוהים אם הכל זה אלוהים? לא, אין דבר כזה להתקרב לאלוהים, אבל הכל זה אלוהים. עכשיו, שרחוק מאלוהים ואיך תתקרב לאלוהים בדיוק? מה שייך להתקרב לאלוהים אם הכל זה אלוהים? לא, אין דבר כזה להתקרב לאלוהים, אבל הכל זה אלוהים. עכשיו, כדי להתקרב לאלוהים, לשם כך אתה חייב לכפור באלוהים. כי הדתיים או המאמינים שאומרים אנחנו רוצים להתקרב לאלוהים, הם בעצם חייבים לכפור. כדי להתקרב לאלוהים, לפני שאתה מתקרב אליו, אתה חייב לכפור בו. ואני אומר את זה על הצד השלילי, לא על הצד החיובי. זה לא כעצה איך להתקרב, זה כהבנה שלרצות להתקרב לאלוהים זה בעצם כפירה. כי אתה חייב להפסיק לראות את המעיין. המעיין פירושו השורש שמחיה אותך, המעיין שנובע, החיות שלך, השורש של הדבר. עכשיו, אם אתה מבין שאתה זה טיפת מים שיוצאת מהמעיין, אז אתה לא יכול, אם אתה מבין שאתה טיפה בתוך הים, אתה לא יכול להגיד אני רוצה להתקרב לים, כי אתה בתוך הים. איך להתקרב לנו? אתה בתוך הים. כדי שהלב יוכל להתקרב אל המעיין, לשם כך הוא צריך להתכחש לכך שהמעיין מחיה אותו. לדוגמה, הנושא של הבחירה החופשית. כדי שהבן אדם יוכל להתקרב לאלוהים, הוא חייב להשתמש בכוח הבחירה החופשית שלו, כי אם אין לך בחירה חופשית, מה שייך שתתקרב לאלוהים? עכשיו, בן אדם אומר, יש לי בחירה חופשית להתקרב לאלוהים, אבל זה בעצם כפיכה, זה בעצם דבר ויפוכו. כי ברגע שאתה אומר שיש לך בחירה חופשית, אתה בעצם כופר באלוהים. כי כאשר הכל זה אלוהים, אז אין לך בחירה חופשית. אז בן אדם לא שייך שתתקרב אליו. עכשיו, ברגע שאתה אומר, יש לי בחירה חופשית, ואיתה אני אתקרב לאלוהים, בעצם זה הרחקת את עצמך מאלוהים. כי ברגע שאתה אומר שיש לך בחירה, וזה בעצם אמרת שאלוהים לא מחיה אותך, שזה נגד האמת. כל שכן מכאן וחומר שאתה בכלל מנסה לעשות הפוך. אתה מנסה, מה זה נקרא להתקרב לאלוהים? להתקרב לאלוהים פירושו לגלות שהאחדות, שהנפרדות היא מבוטלת לאחדות. עכשיו, אם אתה רוצה בסוף להגיע להבנה שהנפרדות היא מבוטלת לאחדות, אז אתה לא יכול לעשות את זה באמצעות ההפרדה של הנפרדות מהאחדות. אתה לא יכול להגיד, טוב, עכשיו אני אגיד שיש טוב ורע, ובאמצעות זה אני אגיע לעולם שכולו טוב. לכן כל הרעיון של היהדות, או של כל שאר הדתות והכתות, הוא שגוי במהותו. כי הם מנסים להביא את האדם למצב שהכל יהיה אחד, שהכל יהיה טוב, אבל כל הדרך שלהם לעשות את זה, זה באמצעות שהם אומרים לך, זה טוב וזה רע. זה מותר וזה אסור, זה טמא וזה טהור, זה כשר וזה פסול. זה אחד, האלוהים שמה ואתה פה. הוא עושה את זה ואלך יש בחירה חופשית. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. נגיד, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. זה המשפט הכי מטופש שיש בעולם. מהרבה סיבות הוא מטופש. כן, רבי עקיבא שהיה חכם גדול, מי שלא אמר את זה. לא, רבי עקיבא אמר, הכל צדוד ורשום נתונה, שזה גם משפט מטופש. אבל בכל מקרה, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, זה משפט הכי אתאיסטי, כי הם כביכול אומרים לך, יש לך בחירה להתקרב לאלוהים. אבל זה המשפט הכי אתאיסטי שיכול להיות. כי כאשר הכל באלוהים, אתה גם לא צריך להתקרב אליו בכלל. עכשיו, לכן אני גם תמיד אומר שהיהדות והאלוהים של היהודים הוא השטן. למה הוא השטן? כי זה שיא השקר. שיא השקר. האסון הכי גדול זה שאתה מנסה להתקרב לאלוהים. זה הצרה הכי גדולה. שאתה אומר, יש אלוהים בשמיים, אברהם אבינו היה האתאיסט הכי גדול. למה? כי ברגע שהוא אמר, אלוהים נמצא בשמיים, והוא לא פה איתנו בארץ, זה הכפירה הכי גדולה. אתה בעצם מפריד את אלוהים מהעולם. זה שיא הכפירה. זה בעצם נקרא שהלב מרחיק את עצמו מהמעיין. עכשיו, ואז מה קורה? אם הלב מרחיק את עצמו מהמעיין, על ידי זה בעצם החיות של הלב מתבטלת
ואז העולם נחרב. שבאנלוגיה שלנו, נגיד לדוגמה החרדים, ככל שאדם הוא יותר דתי, וזה לא בצחוק, זה ברצינות, ככל שאדם הוא יותר דתי, ככל שהוא יותר עושה הפרדה בין טוב לרע, כי יכול להיות גם חילוני דתי, כן? דתי פירושו אדם שעושה הפרדה בין טוב לרע. למה? מה זה קשור? כי אם הכל אחד, אז לא שייך לעשות הפרדה בין טוב לרע. עכשיו, בן אדם שעושה הפרדה בין טוב לרע, לא נעמיק פה בעניין, אבל בכל מקרה, ברמת ההגדרה הדתי זה אדם שעושה הפרדה בין טוב לרע. גם חילוני שאומר, זה טוב וזה רע, ככל שאתה עושה יותר הפרדות, ככה בעצם אתה יותר נחשב לאדם דתי ברמת ההגדרה. עכשיו, מה שקורה, שלמה בן אדם עושה הפרדה בין טוב לרע? כי הוא רוצה שיהיה לו יותר טוב. הוא אומר, בוא נבדוק מה רע, בוא נבדוק מה טוב, ובוא נתקן את הטוב, את הטוב ואת הרע. זאת אומרת, האדם עושה הפרדה בין טוב לרע כדי להתקרב אל הטוב. אבל ברגע שהוא מפריד בין טוב לרע כדי להתקרב אל הטוב, הוא בעצם משיג את התוצאה ההפוכה. כאז החיים שלו נהיים יותר רעים. לכן לדוגמה החרדים. הם חרדים כי הם סובלים מחרדה, הם חרדים כל הזמן מאלוהים. או בן אדם נגיד חילוני נגיד, אוקיי? שהוא אומר, זה טוב וזה רע. ככל שיש לו יותר טוב ורע, אז הוא כאילו חי יותר טוב, אבל יש לו יותר חרדות להרגיש רע. זה העניין. זאת אומרת שכאשר אתה עושה משהו כדי להתקרב אל הטוב, בזה בעצם אתה מרחיק את עצמך מהטוב. כאשר אתה עושה משהו כדי להיות מאושר, אתה בעצם גורם לעצמך לא להיות מאושר. שזה בעצם הפרדוקס הרציני שכל חכמי החכמים לא יצליחו להסתדר איתו. איך בן אדם יכול לבטל את האגו של עצמו? בן אדם לא יכול לבטל את האגו של עצמו, כי כדי לבטל את האגו של עצמך, לשם כך אתה צריך להשתמש באגו של עצמך כדי לבטל את האגו. אתה צריך שהאגו יבטל את עצמו. עכשיו, ברגע שאתה מנסה לבטל את האגו, אתה בעצם אומר שיש אגו. אז כי אם אין פיל, אתה לא צריך להגיד אין פיל. אם אתה מתחיל להגיד אין פיל, אין פיל, אין פיל, אתה בעצם נותן לפיל חיות למרות שהוא לא קיים. עכשיו, אם אתה אומר, אין אגו, אני כלום, אני כלום, אני כלום, אתה בעצם מחיה את הנפרדות, אתה בעצם מחזק את האגו שלך. כי אם אין כלום, ואם אתה לא כלום, למה אתה צריך להגיד שאתה לא כלום? כמו יש איזה רבי אחד שאומר לאנשים, תגידו, אני כלום, אני אפס, אני אפס. אבל אם אתה אפס, למה אתה צריך להגיד שאתה אפס? מה, אתה הולך ברחוב ואומר, אתה יודע, פה אין פיל. למה אין בו פיל? לא צריך להגיד שאין פה פיל. אם אתה לא קיים, הכל באלוהים. למה אתה צריך להגיד שהכל באלוהים? אז זה ברור שהכל באלוהים, כמו, נכון? כמו בן אדם דתי שאומר עליהם תודה. מה זאת אומרת תודה? מה, עד עכשיו לא היה טוב? אבל מה זאת אומרת תודה? על מה אמרת תודה? והכל זה טוב, למה אתה אומר תודה? ולכן הרעיון הוא שכל האקטים, כל הפעילויות, או בן אדם נגיד שאומר, אני רוצה לבטל את הרצון של עצמי. עכשיו, למה אתה לא יכול לבטל את הרצון של עצמך? כי עוד פעם, כי אם הרצון שלך בסופו של תהליך אמור להתבטל, אז גם הרצון שלך לבטל את הרצון של עצמך, גם הוא רצון. הרעיון הוא שאם אתה באמת לא קיים, אז למה אתה צריך להגיד שאתה לא קיים? אם באמת הכל טוב, אז למה אתה צריך להגיד שהכל טוב? אם הכל טוב, לא אומרים שהכל טוב. אף אחד לא אומר, היד הזאת היא אחת עם היד הזאת. ברור, מה זאת אומרת? יש פה רק יד אחת. אתה לא צריך על יד אחת להגיד שיד אחת. ברור שיד אחת, ברור שאין פה 10 ידיים. אם אתה, על מה כן צריך להגיד שזה יד אחת? אם יש לך שתי ידיים, אתה אומר, זה יד אחת. זה חידוש. עכשיו, אם מישהו אומר לך, אתה יודע, אין פה פיל, אתה אומר, רגע, אולי יש פה פיל. זאת אומרת, ברגע שאתה מתחיל לבטל את האגו של עצמך, או לבטל את עצמך, או להגיד שהכל טוב, או להגיד שהכל אחד, בזה בעצם אתה מרחיק את עצמך מהאחדות. ולכן בעצם, הלב לא יכול להתקרב אל המעיין, כי כדי להתקרב אל המעיין, לשם כל הוא צריך להפסיק לראות את המעיין, הוא צריך להתכחש לכך שהמעיין מחיה אותו כדי להתקרב אליו. כי המעיין מחיה אותך, למה? מה זאת אומרת להתקרב אליו? הרי אתה חלק ממנו, מה שאתה להתקרב אליו? הרי הבחירה היא בתוך הידיעה. החלל הפנוי הוא בתוך האינסוף. מה שייך שאתה תתקרב לאלוהים אם אתה נמצא בתוכו? איך תתקרב אליו אם אתה ברור זה בכלל שול אחת? לא שייך. ומה קורה כאשר הלב מנסה להתקרב אל המעיין בכל זאת, אז בעצם הוא לא רואה את המעיין. ואז החיות שלו מתבטלת. שזה בעצם אומר שכאשר האדם מנסה להתקרב אל הטוב, תתרכזו טוב טוב, כאשר האדם מנסה להתקרב אל הטוב, כדי להתקרב אל הטוב, אתה חייב להגדיר מה זה טוב ומה זה רע. כי אם אתה אומר אני רוצה להתקרב אל הטוב, פירושו שאמרת שיש רע. כי אם אין רע, מה שייך להתקרב אל הטוב?
זאת אומרת שכשאתה אומר אני רוצה להתקרב אל התורה, אתה עושה הפרדה בטוב לרע. עכשיו, ככל שאתה מנסה יותר להתקרב אל הטוב, ככה אתה יותר מברר את הטוב מהרע. אתה יותר עושה הפרדה בטוב לרע. ואז מה קורה לך בסופו של דבר? ואז אתה מגיע לשיא הרע. כי ככל שאתה ממש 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 רוצה להתקרב אל הטוב, ככה אתה ממש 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 מחזק בעצמך את המחשבה שיש רע. ואז מה קורה בסופו של דבר? ואז אתה מגיע לקצה של הרע, ואז העולם מתבטל, ואז ממילא אתה נכלל במעיין. עכשיו יש פה כמה דברים שצריך להתבונן בהם, כי אמרנו שבעצם לכל בעיה יש פתרון, וגם הלב יכול להתקרב אל המעיין. איך הוא יכול להתקרב אל המעיין? על ידי אמת. מה זאת אומרת על ידי אמת? על ידי, כי מצד האמת של המעיין, מצד האמת של המעיין, הלב הוא מאוחד עם המעיין, ולכן לא שייך שהם יתקרבו אחד לשני, כי הם ישות אחת. אם אתה אומר שהם צריך להתקרב, אתה בעצם עכשיו לא ישות אחת. אבל בצד הצמצום של הלב, הוא נפרד מהמעיין, ולכן הוא רוצה להתקרב אליו. ולכן הדרך היחידה של הלב להתקרב אל המעיין זה על ידי אמת. לכן רבי נחמן אומר, על ידי אמת, הבריאה נכללת בלפני הבריאה. אתה לא צריך לעשות שום דבר. אתה רק צריך להיות אמיתי. אם הלב יהיה מספיק אמיתי, על ידי זה הוא בתוך הנפרדות יחווה את האחדות. עכשיו, להיות אמיתי, בפשוטו, זה שכל אחד הולך אחרי נקודת האמת שלו. אני אומר, מה האמת ואני עושה אותה עד הסוף? בכל מחיר, לא, אפילו לא מוותר לעצמו כחוט השערה. ואז האדם כל פעם מגלה אמת גדולה יותר, אמת גדולה יותר, אמת גדולה יותר, עד שבסופו של תהליך הוא מצליח להתאחד עם האמת כולה. מה שבעצם המסר של מה שאמרתי כאן, שהדרך של המעיין, של הלב, להתאחד עם המעיין, בלי להתרחק מהמעיין, הדרך של האדם להתקרב לאלוהים, בלי להתרחק מאלוהים תוך כדי, זה לדעת שהוא מחזק בעצמו את נקודת האמת. תהיה אמיתי, לא צריך שום דבר מכך. אם תהיה אמיתי, אז מעצמו אתה תגלה שהכל אחד. עוד פעם, כי גם פה, מה זה אומר להיות אמיתי? כי אם הכל אמת, למה אני צריך להיות אמיתי? כן, יש פה בעיה רצינית. אבל בכל מקרה, הרעיון הוא פשוט, הדרך של הלב להתקרב אל המעיין, שזה מתחבר להתחלה, הדרך של הבן מלך לחזור להיות מלך, כי זה אותו דבר, הבן מלך הוא הלב, והאבא שלו זה המעיין, כי הוא השורש שלו, הוא אומר לו, אתה תהיה מלך. הדרך של הלב להתחבר אל המעיין, זה על ידי שהוא מסתכל על הדברים, הפרספקטיבה של המעיין. הדרך של הבן מלך לחזור להיות מלך, זה על ידי שהוא מסתכל על הדברים, הפרספקטיבה של המלך, שאומר, אתה כבר עכשיו מלך. זאת אומרת, הישועה של הלב תלויה בכך שהוא יישר קו עם השכל של המעיין, שהוא שכל מאוד גדול, כי השכל של האחדות הוא השכל הגדול ביותר. למה זה השכל הגדול ביותר? כי האחדות פירושו ששני הדברים נכונים בו זמנית, שני הפכים נכונים בו זמנית, שזה שכל שהוא בלתי נתפס, הוא כל כך בלתי נתפס, עד כדי כך שהרמב״ם לדוגמה, בספר שלו מילת ההיגיון, כתב על השכל של האחדות, על השכל של אלוהים, על השכל החכם ביותר, הרמב״ם כתב שמי שחושב כמו השכל של אלוהים הוא משוגע. זאת אומרת, הרמב״ם ברוב גאוותו ותפשוטו אמר שמי שחושב כמו אלוהים הוא משוגע. ובכל זאת האדם צריך ללכת אחרי האמת, ואם האדם ילך אחרי האמת, אז בעצם הוא יתחבר לשכל של האחדות. זה דבר אחד. זאת אומרת, שמה שאמרנו, נסכם, המהות שבה הלב מתקרב אל המעיין, זה על ידי שהוא בעצם מסתכל על דברים בפרספקטיבה של המעיין. דהיינו מחפש את האמת עד שהוא יחווה את האמת כפי מה שהיא, שבה הלב והמעיין הם ישות אחת. זה נקודה אחת. הנקודה השנייה היא שכאשר משה רצה לראות את אלוהים לפי הסיפור, אלוהים אמר לו, לא יראה לי אדם וחי. אתה לא יכול גם לראות אותי וגם לחיות בו זמנית. ומשה אמר, טוב, אין אפשרות. אין אפשרות, חזר לאחוריו. אבל אם הוא היה אמיץ, ואולי היה לוזר, הוא היה אומר, אין בעיה, אני מוכן למות בשביל לראות את אלוהים. מה זה אומר? שאם הלב באמת ירצה לראות את המעיין, אז הוא ילך אל המעיין, יהיה מוכן למות לשם כך,
ועל ידי זה במילה הוא יקלל בתוך המעיין. זאת אומרת, כי פה אמרנו כביכול בצורה נגטיבית, שאם הוא יתקרב אל המעיין, אז הוא בעצם יתרחק ממנו, ואז הוא ימות. אוקיי, אז מה אם הוא ימות? בן אדם מצד האמת, אפילו במסירות נפש, מה הבעיה? מה זה, עכשיו, מה זה אומר למות? מה הכוונה למות? לא הכוונה שהגוף שלך ימות, כן? הגוף שלך אין לו שום משמעות לצורך העניין. הנושא פשוט. מי שמת בסיפור פה, שבן אדם מתקרב לאלוהים, הוא בעצם מת. מה, מי מת? מי שמת זה התודעה של האדם, השכל של האדם, הישות הנפרדת שלו מתה. עכשיו, מה רע בכך? אם הלב באמת היה רוצה להגיע למעיין, כמו שאמרנו על השני הילדים שהלכו לאיבוד ביער, אם הם באמת היו רוצים ללכת אחרי הקבצן, הם לא היו נותנים לו ללכת, אמרו לו, תקשיבי, אי אפשר, והוא אומר להם, אני לא רוצה לקחת אתכם, הלכו לאיבוד ביער. אם הם באמת היו רוצים ללכת אחרי הקבצן, הם לא היו נותנים לו ללכת, אמרו לו, תקשיבי, אי אפשר, והוא אומר להם, אני לא רוצה לקחת אתכם. מה זה אתה לא רוצה לקחת אותנו? אנחנו לא נותנים לך ללכת מפה עד שאתה לא לוקח אותנו. אנחנו רוצים לצאת מהים הזה בכל מחיר. אם הלב באמת ירצה להגיע אל המעיין, אז הוא יגיע אל המעיין. איך הוא יגיע אל המעיין? קודם כל על ידי הנושא של אמת. אבל האמת צריכה להיות במסירות נפש, כי זה בחינה אחת. כי אם זה לא במסירות נפש, זה לא האמת. בן אדם לא יכול להגיד, אני מחפש את האמת, אבל לא במסירות נפש. אם זה לא במסירות נפש, אתה לא באמת מחפש את האמת. אתה מחפש את האמת, אבל אתה לא באמת באמת מחפש את האמת, כן? אמת פירושו במסירות נפש. הרעיון הוא שהלב יכול להתקרב אל המעיין על ידי מסירות נפש, על ידי שהוא לא יפחד למות בדרך אל המעיין. מה זאת אומרת? שהאדם לצורך העניין יחפש את האמת באשר היא, והכלל והעיקר לא לפחד כלל, שהוא לא יפחד אולי נשתגע בדרך, אולי אני אמות, אולי הישות העצמית שלי תתבטל, זה לא משנה. עכשיו, אתה יכול להגיד, לא בא לי ללכת על המעיין. אל תלך על המעיין, תמשיך לסבול בשקט, כי הלב סובל בשביל, נונסטופ סובל. אבל אם אתה באמת רוצה להגיע למעיין, אז תהיה מוכן למות בשביל זה. כי אם אתה לא באמת רוצה להגיע למעיין, אז אתה לא תגיע למעיין. כי הסיבה, כי יש פה שאלה, הרי אם הלב חווה שהוא נפרד במעיין, אז זאת שהמעיין חווה שהוא אחד עם הלב. מה ההבדל? איך זה יכול להיות? אלא שיש פה אמת ושקר, כי מצד האמת הלב הוא אחד עם המעיין, ומצד השקר הלב הוא נפרד במעיין. עכשיו, מה זה אומר? מצד האמת האדם נמצא באחדות עם הבורא, מצד האדם שחי בשקר, הוא נמצא בנפרדות. זאת אומרת שהמהות של המעיין היא האמת. הסיבה שהמעיין לא מרגיש נפרד מהלב, עוד פעם יש בזה כל מיני בחינות מסוימות, כי גם הוא משתוקק קצת, שזה נקרא טוב מאוד, שזה נקרא הנפרדות שיוצאת מתוך האחדות, ושהיא לא נפרדת מהנפרדות, מהאחדות. זה עניינים אחרים. בכל מקרה, המהות של המעיין היא האמת. המהות שלפני הבריאה היא האמת. כי המעיין אין לו זמן, ולכן הוא מחויב המציאות, ולכן הוא האמת. מהותו של המעיין היא האמת. ואם אתה עושה משהו לא במסירות נפש, אז אתה לא באמת איש אמת. אתה כאילו מחפש את האמת, אתה כמעט מחפש את האמת. אבל אם הלב רוצה להיכלל במעיין, מה הוא צריך לעשות? הוא לא יכול להיכלל במעיין. למה הלב לא יכול להיכלל במעיין? כי הוא כבר אחד עם המעיין. ולכן הפתרון היחיד שלו זה לחוות את זה שהוא כבר אחד עם המעיין. אבל איך הוא יכול לחוות את זה שהוא כבר אחד עם המעיין? על ידי שהוא יתחבר לשכל של המעיין. ומה מהות השכל של המעיין? המהות השכל של המעיין פירושו האמת, מחויב המציאות, לחשוף את השקרים. שכל דבר שהוא אפשרי המציאות, אל תגיד שהוא מחויב המציאות, כי המדע לדוגמה אומר, כל דבר הוא נכון עד שלא הוכח אחרת, שזה גם כן שקר גדול. שימו לב למשפט, כל דבר הוא נכון עד שלא הוכח אחרת, שזה שקר. או נגיד, כל אדם הוא זכאי, הוא בחזקת חף מפשע עד שלא תוכח אשמתו, זה שקר. למה זה שקר?
כי מצד האמת, כל אדם הוא לא זכאי והוא לא חייב, אלא הוא מוטל בספק, עד שלא יוכח אם הוא זכאי או חייב. מה זאת אומרת? כל זמן שלא הוכח שהוא זכאי, אז הוא לא זכאי. כל זמן שלא הוכח שהוא חייב, אז הוא לא חייב. לכן, הוא לא זכאי ולא חייב, עד שלא הוכח אם הוא זכאי או חייב. מה המשפט אומר? כל דבר הוא נכון עד שלא הוכח אחרת. אבל זה לא נכון. כל דבר הוא לא נכון, כל דבר הוא מוטל בספק, עד שלא הוכחת האם הוא אמת או שקר. כי יכול להיות דבר שהוא שקר, ועוד לא הצלחת להוכיח שהוא שקר, אז מה, זה לא שהוא אמת? מה, זה שאתה מטומטם ואתה לא מבין שהדבר הזה זה שקר, אז זה הופך אותו לאמת? זה לא הופך אותו לאמת. לכן, כל זמן שאתה לא יכול להוכיח באופן מוחלט האם הדבר הזה הוא אמת או שקר, אז הוא לא אמת ולא שקר. יש לך ספק לגביו, האם הוא אמת או שקר, תגיד אני לא יודע. אין לי מושג אם הוא אמת או שקר, כי לא הוכחתי אותו. ועכשיו, כל החשיבה של העולם כאן, או רוב החשיבה של העולם, שאנשים הופכים כל החשיבה, מתקן כל החשיבה של העולם, שאנשים הופכים את האפשרי למחויב, שהם לוקחים דבר שהוא לא מוכרח, והם אומרים, לא, זה מוכרח. למה? כי אני לא יודע שזה, יש לזה ניתור, הפוך. כל הדעות של אנשים, כל המחשבות, כל הדברים, זה בעצם שהם לוקחים את האפשרי המציאות והופכים אותה למחויב. עכשיו, מה זאת אומרת? שהאדם אומר משהו שהוא בטוח בו, למרות שיכול להיות תורטית שהוא טועה. זה הכוונה. בן אדם, אם אתה לא בטוח שזה... עכשיו, בן אדם שאומר שהוא טועה, זה גם כן שקר. גם בן אדם שאומר שהוא טועה, זה גם כן שקר. מה, אתה בטוח שאתה טועה? זה שאתה חושב שאתה טועה, זה לא אומר שאתה טועה. אולי אתה צודק, ואתה לא יודע שאתה צודק. יכול להיות משוגע, שהוא החכם הכי גדול, הוא רק חושב שהוא משוגע. גם זה יכול להיות. העניין הוא שאסור לאדם להפוך את המחויב לאפשרי ואת האפשרי למחויב. זאת אומרת, אל תרבב בין הדברים. יש את המחויב ויש את האפשרי. אל תיקח דבר שהוא אפשרי מציאות ותהפוך אותה למחויב. כי דיינו, דבר שאתה לא בטוח בו, אל תגיד שאתה בטוח בו. ובמה אתה לא בטוח? שמה זאת אומרת פרקטית? שום דבר בעולם אל תגיד שאתה בטוח בו, כולל שום דבר בעולם. למה? כי אתה בשום דבר לא בטוח. מי יכול להגיד שיש דבר אחד בעולם שהוא בטוח בו, שאין שום אפשרות אפילו לא תיאורטית שזה לא יהיה נכון? למה זה לא יכול? למה בן אדם לא יכול להיות בטוח בשום דבר? כי כל הדברים שהאדם בטוח בהם הם סובייקטיביים. למה הם סובייקטיביים? כי הם תלויים בשכל של האדם. גם אם אתה בטוח גם כל האנשים בעולם, לדוגמה, כל השכל של כל האנשים בעולם מסכימים על כך שהמקום והזמן קיימים. החיים, זה אומר שזה נכון? זה לא אומר שזה נכון. כי התפיסה האנושית היא סובייקטיבית. למה סובייקטיבית? כי היא מוגבלת ליכולת התפיסה. זאת אומרת, התפיסה של האדם מוגבלת ליכולת של האדם להבין את המציאות. ולכן, גם אם האדם בטוח ב-100% משהו מסוים, ב-100% בטוח, זה עדיין לא הופך את זה לאובייקטיבי. כי זה עדיין תלוי במגבלת השכל שלך. ולכן האדם לא יכול להיות בטוח בשום דבר. עכשיו, זה לא אומר שמה שהשכל שלך אומר זה לא נכון. אני לא אומר שמה שהשכל אומר זה לא נכון. אני אומר שאדם צריך לנסות להגיע לאובייקטיבי שמחוץ לשכל. איך להגיע זה שאלה אחרת. אבל כל זמן שאתה לא בטוח במשהו בצורה אובייקטיבית, שהוא נכון גם בלי להיות תלוי בתפיסה האישית שלך, אל תשקר, אל תגיד שהוא נכון. ואיך בן אדם יכול להגיע לתפיסה אובייקטיבית של המציאות? על ידי שהוא מפסיק לשקר, על ידי שהוא לא אומר על דבר שהוא לא אמת מוחלטת שהוא יודע אותו או שהוא בטוח בו. כל זמן שהדבר הוא לא אמת מוחלטת, אל תאמר שאתה יודע אותו שאתה בטוח בו, כי מי אמר? אולי זה טעות. עכשיו גם אל תאמר שמה שאתה חושב זה טעות, אולי זה לא טעות. איך אתה יודע אם זה טעות או לא? אתה לא יודע. כל זמן שאתה לא הגעת לידיעת מחויב במציאות, אתה לא יכול להיות בטוח לא שאתה טועה ולא שאתה לא טועה, לא שזה שקר ולא שזה אמת. תטיל את הדבר בספק. כל דבר מוטל בספק עד שלא יוכח אחד מהצדדים. לא כל דבר שהוא נכון עד שלא יוכח אחרת. כל דבר הוא לא נכון ולא לא נכון עד שלא יוכח אחרת. שזה נקרא, עכשיו אנשים נלחצים אומרים, רגע,
אבל אם אני אעשה כזה דבר, אני יכול להשתגע, אבל אני יכול למות, אני יכול להתחרפן, כן? אבל זה אומר שאתה לא באמת מחפש את האמת, ולכן אתה תמשיך להתעקע בבוץ, בבוץ התובעני שבו תקוע הלב. למה? מה המהות של העניין? כי אם מה שאמרתי עכשיו זה לא נכון, עכשיו בוא מישהו ושאגיד שזה לא נכון. זאת אומרת, אני עכשיו אמרתי משהו שהוא הגיוני במרכאות. מה אמרתי? למה במרכאות? כי ההיגיון אין לו משמעות. הוא לא מחויב. זה שזה הגיוני זה לא אומר שזה באמת נכון. אבל מצד ההיגיון, בן אדם יכול להבין בהיגיון שלו, שכל זמן שהאמת שלו, שהידיעות שלו מבוססים, הדעות שלו מבוססות על התפיסה האישית שלו, זה אומר שהתפיסה שמה שהוא חושב זה לא אמת מוחלטת, כי מה לעשות, מאחר שהשכל שלך הוא מוגבל, מאחר שיכולת התפיסה שלך היא מוגבלת, לכן כל מה שאתה חושב, אומר, שומע, זה הכל מוגבל, זה לא אמת מוחלטת. עכשיו, האם מה שאמרתי עכשיו זה נכון או לא? אז יש שתי אפשרויות. או שההיגיון של מה שאמרתי עכשיו נכון, דהיינו שכל זמן שהאדם לא הגיע למחויב המציאות, מילה כל מה שהוא אומר, זה עדיין לא מחויב. הנה, זה הגיוני מאוד מה שאמרתי. או שבעצם מה שאמרתי עכשיו לא נכון, ואז כל ההיגיון לא נכון. ואז אנחנו עוד פעם חוזרים למצב ששום דבר לא מחויב. כי אם ההיגיון של מה שאמרתי עכשיו לא נכון, אז במילה זה אומר שאין שום משמעות בכלל להיגיון. עכשיו, בשורה התחתונה נושא פשוט, האדם צריך לשאול את עצמו, מה אני באמת מחפש? מה האמת? האם זה שאני חושב שמשהו נכון, האם זה באמת אומר שהוא נכון? אולי הוא לא נכון, זה שאתה חושב שמשהו נכון, זה שכולם חושבים שמשהו נכון, מי אומר שזה נכון, אולי זה לא נכון. עכשיו, בן אדם אומר, אבל אני אשגע, אבל אני יכול למות. עכשיו, השאלה מה אתה באמת רוצה. האם אתה באמת רוצה את האמת? האם אתה באמת רוצה להסתכל על הדברים? כי תבינו, משהו פשוט. הלב והמעיין הם שתי ישויות נפרדות. אבל איפה הם שתי ישויות נפרדות? בשכל של הלב. מהצד של הלב, מהצד של השכל, של האין סוף שמצומצם בתוך שכל, מהצד הזה, הלב והמעיין, זה שתי ישויות נפרדות. ולכן הלב סובל, ולכן הוא כל כך רוצה להתקרב אל המעיין. עכשיו, אין שום היגיון בעולם לומר שהלב והמעיין הם ישות אחת. אין היגיון, מה זאת אומרת? זה מעיין וזה לב. זה מחוץ לזמן, זה בתוך הזמן. איך אתה אומר שם אחד? אם בכלל הם נמצאים, הוא מחוץ לזמן, הוא בתוך הזמן, איך אתה בכלל אומר שזה אחד? זה לא הגיוני. כדי לומר, כדי לחוות, כדי שהאדם יחווה, שהוא נמצא באחדות עם המעיין, שהוא נמצא באחדות עם האחדות, שהוא נמצא מעל הזמן, מעל המקום, וכו' וכו'. לשם כך, הוא צריך להכיל בתוך שכלו ומחשבתו את ההבנה, את השכל של האחדות, שאומר שלמרות שאתה אומר, כן, אבל זה לב צמצום, זה אין סוף, אין סוף. שתי ישויות שונות, איך אתה אומר לי שהן אחד בכלל? לא מחוברות, אחד, ישות אחת, כמו שהיד הזאת היא אחת עם היד הזאת, באותו מקום, באותו זמן, ככה כל הלב, כל הצמצומים, הם אחדות מוחלטת עם המעיין. עד כדי כך שאפילו לומר שהם אחדות, גם זה שקר, כי הם כבר אחדות. מה שאנחנו לומר שהם אחדות, הם כבר אחדות. עכשיו, לומר כזה דבר, זה הכי לא הגיוני בעולם, הכי לא הגיוני. אבל מה לעשות? שאם אתה רוצה לחוות את זה, אתה צריך להבין את זה. עכשיו, השאלה זה מה האמת. כי אם אתה לא באמת אחד עם המציא, כי אם באמת, כי אם מצד האמת, הנפרדות, היא לא באמת נמצאת באחדות עם האחדות, ובאמת האחדות והנפרדות הן שתי ישויות נפרדות, אז לא יעזור לך לשקר ולומר שהכל אחד, ולא יעזור לך להאמין ולומר שהכל אחד. כאילו, אמונה לא תעזור לך, בנאדם לא יכול לטעור, אני אאמין שהכל אחד, לא יעזור לך, אתה לא יכול להאמין. כי להאמין זה שקר, לכן אמרתי אלף פעם, להאמין פירושו שקר, מי שמאמין לי גם יסבול, מי שלא מאמין לי גם יסבול. בן אדם צריך לבדוק מה האמת. זה לא עניין של להאמין או לא להאמין. השאלה, מה האמת? כי בן אדם שאומר, אני לא מאמין לאליעד. הוא גם כן פסיכי, כי אתה לא אמור להאמין. או שמה שאני אומר זה נכון, או שזה לא נכון. מה שייך להאמין? תבדוק, תוכיח, תביא. בוא נגיע למחויב.
ברגע שהאדם מנקה את עצמו מהאמונות שלו, מפסיק להאמין, אומר, אני לא מאמין לשום דבר, לא מאמין לשום דבר, לא מאמין שום דבר בעולם, בשום נושא, אפילו לא לעצמי, שום דבר לא מאמין, לא מאמין, לא פירושו שהוא שולל, כי גם לומר שאתה שולל משהו, זה גם נקרא, לשקר, כי מי אמר, אולי יש ואתה רק לא יודע שיש. לא להאמין באלוהים, נגיד, זה לא אומר לומר שאין. לא להאמין פירושו, אני לא מאמין, אני לא יודע. אולי יש, אולי אני אבדוק. זה הכוונה, לא להאמין פירושו, לבדוק. להשאיר את הדבר צריך עיון, צריך בדיקה, תבדוק את הדבר. אל תאמין, זה לא תכפור. אל תאמין פירושו, תבדוק. ועל ידי שהאדם במסירות נפש, על ידי שהלב לא מפחד לאבד את חיותו, על ידי זה בסופו של דבר הוא נכלל באמת של המעיין וחווה שהכל אחד. וזה המעיין, אין לו זמן, כי זה המעיין אינו בתוך הזמן כלל. עכשיו אנחנו חוזרים להסביר את הנושא, למה בעצם האיש כמד פה הוא איש כל כך גדול וכו' וכו'. ומה שאמרנו שבעצם האיש כבד פה אוסף את החסדים של אמת, מביא אותם לאיש חסד האמת, שאותו איש חסד האמת יוצר באמצעות החסדים של האמת את הזמן, מביא את הזמן ללב, והלב מביא מתנה זמן למעיין, ועל ידי זה הוא יכול להסתכל על המעיין, ועל ידי זה יש קיום לעולם וכו' וכו'. עכשיו פה מוסבר העניין הזה. וזה המעיין, אין לו זמן, כפי שאמרנו, כי זה המעיין, אינו בתוך הזמן כלל, הזמן בכלל, המעיין בכלל לא נמצא בתוך הזמן. ושימו לב כמובן לפרדוקס במשפט הבא, אך עיקר הזמן של המעיין הוא רק מה שהלב נותן לו במתנה יום אחד. רבי נחמן אומר, הלב, המעיין עצמו אין לו זמן, כי הוא מחוץ לזמן. אבל אתה יודע מאיפה בכל זאת יש לו זמן? הלב נותן למעיין יום אחד. עכשיו מה זה נקרא יום? יום הכוונה רגע. לצורך העניין יום הכוונה כל יחידת זמן פירושה היום. כי מצד האמת כל רגע זה בפני עצמו זה יחידת זמן, כן? אבל זה לא המהות של העניין. תכף נסביר את העניין הזה. אבל בכל מקרה פה יש שאלה רצינית. מצד אחד רבי נחמן אומר שהמעיין לא נמצא בתוך הזמן. אז אם הוא לא נמצא בתוך הזמן, מה שאך לומר, עיקר הזמן של המעיין. מה זאת אומרת הזמן של המעיין? הרמן, אין לו זמן. לא, לא, לא ברור פה העניין, איך רבי נחמן אומר של המעיין אין זמן, אם המעיין בעצם מחוץ לזמן. והוא אומר, הלב נותן במתנה, הלב נותן במתנה זמן למעיין. משהו פה לא ברור בעניין. והעניין, ושימו לב שיש פה אחר כך מתהפך, למה מתהפך? שימו לב טוב טוב לעניין. כי פה אנחנו אומרים שמי נותן מתנה למי? פה אנחנו אומרים שהלב נותן מתנה למעיין. הלב נותן מתנה למעיין זמן. אבל מי נותן ללב זמן לתת אותו למעיין? זאת אומרת, הלב לוקח זמן ונותן אותו למעיין. אבל מי נותן ללב שיהיה לו זמן לתת אותו למעיין? המעיין בכלל. למה המעיין? כי האיש חסד האמת זה לפני הבריאה, מה שספרנו בהתחלה. חסד האמת פירושו לפני הבריאה, שאין לך התאחדות הדיליטטה שלה מחוץ לזמן. זאת אומרת שהבחינה שמעל הזמן היא נותנת במתנה זמן, כי היווצרות הזמן היא על ידי החסדים של האמת, כי עוד אין שום התאחדות הדיליטטה, ולכן עצם היווצרות הזמן זה בכלל עצמו חסד של אמת, שזה נקרא מתנה גמורה. זאת אומרת שהבחינה של המעיין, הבחינה של איש חסד האמת, היא נותנת מתנה זמן ללב, דיינו, הצמצום, ההיווצרות של הלב. מה זה הלב? הלב זה גם הלב של, הלב של העולם, פירושו החיות של הזמן. העולם פירושו החלל הפנוי, הזמן, המקום, הזמן, והלב של העולם, פירושו החיות של הזמן. בכל מקרה יש פה שני תהליכים. מצד אחד, האיש חסד האמת, המעיין, שהוא מחוץ לזמן, לפני הבריאה, הוא במתנה גמורה יוצר את הזמן.
ואז הזמן, ואז הלב לוקח את הזמן הזה ונותן אותו במתנה למעיין. עכשיו, מה הכוונה? מה זאת אומרת? עכשיו, פה יש דבר גדול שאנשים לא יודעים אותו ונסביר אותו. הזמן לא נברא. רבי נחמן אמר, הזמן נברא, עכשיו הוא תקים, הזמן לא נברא. העולם לא נברא. האחדות לא נבראה. הצמצום לא נברא. אלא הוא תמיד היה קיים. הרעיון הוא, מאוד פשוט, הרעיון הוא, שגם מעל הזמן, גם שם יש זמן. זמן לכל דבר ועניין. אלוהים ברא את העולם. פירושו של אלוהים יש זמן. כי בלי זמן, איך אלוהים יכול לברוא את העולם? כדי שהוא יברא את העולם, צריך לפני ואחרי. זאת אומרת, ברגע שאתה אומר שאלוהים ברא את העולם, בעצם בזה, הכנס את אלוהים לתוך זמן. עכשיו, גם מעל הזמן, יהיה זמן. אלא מה? ששם הזמן נמצא באחדות עם כל שאר הדברים. זאת אומרת, גם מעל הזמן, גם שם יש לב. כעובדה, שגם המעיין משתוקק אל הלב. זאת אומרת, אז כדי שהמעיין משתוקק אל הלב, לשם כך הוא צריך שיהיה נפרדות בינו לבין הלב. זאת אומרת שגם מעל הזמן, גם שם יהיה זמן, גם שם יש נפרדות, גם בתוך האחדות המוחלטת לפני הבריאה, כל הבריאה כולה, בכל רגע ורגע שלה, קיומה נצחי, קיומה מחויב לפני הזמן, לפני המקום, לפני הבריאה. הרעיון הוא שכל מה שיש אחרי הבריאה, בכל רגע ורגע, הוא בכלל מחויב המציאות, מצד מהותו. הכל היה קיים גם לפני. המהות, עכשיו, אז למה אנחנו אומרים שאין זמן? אם אתה אומר שיש זמן גם לפני הזמן, שגם מעל הזמן יש זמן, זמן כמו שלנו, אז למה קוראים לזה מעל הזמן? כי הזמן ששם הוא לא נפרד משאר הדברים. כי פה לדוגמה, הזמן נפרד מהמקום. ושם מעל הזמן, הזמן לא נפרד במקום. פה לדוגמה, כל רגע ורגע של הזמן הוא נפרד אחד מהשני. אבל מעל הזמן, כל רגעי הזמן קיימים. אלא שהם לא נפרדים אחד מהשני. ובו זמנית הם כולם זה רגע אחד, וגם כל המקומות בעצם זה מקום אחד. והמקום האחד שבו נמצאים כל המקומות וכל הזמנים שבו נמצאים והזמן האחד שבו נמצאים כל הזמנים, שניהם בכלל ישות אחת, כי הזמן במקום הם גם כן ישות אחת, כי מעל הזמן וגם מעל המקום זה בכלל ישות אחת. בכל מקרה, הזמן של המעיין הוא על ידי הלב. כי מצד האמת, גם למעיין יש זמן. כי גם מעל הזמן, גם שם יש זמן. ומי נותן זמן למה שיש מעל הזמן? מהי בחינת בזכות מה בתוך מעל הזמן יש זמן? בזכות הלב. כי הלב הוא מחיה את העולם. האחדות שמלובשת בתוך הצמצום היא זו שמחיה את העולם. היא זו שמחיה את הזמן. ובזכותה, והיא בעצם בחינת הזמן שיש מעל הזמן. זה הכוונה. זה המעיין, אינו בתוך הזמן כלל. הוא מחוץ לזמן, לפני הזמן, לפני המקום, לפני הבריאה. אך עיקר הזמן של המעיין הוא רק מה שהלב נותן לו במתנה יום אחד. זאת אומרת, הזמן שיש מעל הזמן הוא בזכות הלב דווקא. עכשיו יש פה דבר עמוק. קודם כל נסביר מה המהות של המתנה. שהלב, כי זה שהאיש חסד האמת במתנה יוצר את הזמן, זה ברור, כי אין התערות הדילטטה, יצרו את הזמן בחסד של אמת. אבל פה אנחנו אומרים שהלב הוא נותן במתנה זמן למעיין. למה במתנה? כי מצד האמת זה גם בלי להתרכז טוב טוב, הזמן שקיים מעל הזמן הוא גם בלי התערותא דילטטא, גם לא של המעיין. זאת אומרת, כי מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, יש לנו מעל הזמן ומתחת לזמן. מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, הזמן קיים
לא בזכות משהו שקרה בתוך הזמן, לא בגלל סיבה בתוך הזמן שקדמה להיווצרות הזמן, כי עוד לא הזמן. הזמן קיים בזכות המעיין. זאת אומרת, יש איש חסד האמת שהוא האציל את הזמן. אז זאת אומרת שמפה היוצר, הבורא, שהוא מעל הזמן, הוא בעצם יצר את הזמן. אבל מה שעכשיו אנחנו אומרים פה, שהזמן שנמצא מעל הזמן, גם הוא קיים לכאורה, בזכות מי הוא קיים? כי מה אמרנו עכשיו? ותתרכז טוב. הזמן שקיים בתוך העולם שלנו, הוא בזכות מי קיים? בזכות הבורא. למה? כי הבורא ברא אותו. כי מהצד שלנו, הבורא ברא את הזמן. אבל הזמן, זאת אומרת, שמי לוקח קרדיט על היווצרות הזמן שלנו? לא העולם, לא הזמן. הקרדיט על הזמן שלנו, מי לוקח אותו? אלוהים, שהוא מעל הזמן. הוא האציל את הזמן. אבל הזמן שיש בתוך מעל הזמן, מי לוקח עליו קרדיט? אלוהים לא יכול לקחת עליו קרדיט. כי מה אנחנו אומרים? הלב נותן את זה במתנה למעיין. כי הלב, שימו לב, הלב הוא שווה ערך למעציל. למרות שהוא בחינת זמן, למרות שהוא בחינת צמצום, אבל הוא בחינת מחויב, הוא בחינת בורא. כי מעל הבריאה, קודם כל הבורא לא יכול לקחת שום קרדיט על הבריאה. מעל הבריאה, גם שם יש בורא ונברא, אלא ששם זה ישות אחת. זאת אומרת, שם זה לא שתי ישות נפרדות, ולכן, קודם כל הבורא לא יכול לקחת קרדיט על הבריאה, כי הוא לא ברא אותה. כי מעל הזמן, אין בריאה ובורא אחד אחרי השני. שניהם קיימים בו זמנית, למרות שזה לא הגיוני. כי אם אתה אומר בריאה ובורא, פירושו לפני ואחרי. אין בריאה, יש בריאה. הבורא ברא את הבריאה. מצד שני אתה אומר שאין זמן. זאת אומרת שהבורא והבריאה הם שווה ערך. אז שימו לב, הקרדיט על הבריאה, מבחינת לפני הזמן, הוא לא של הבורא. כי מבחינת לפני הבריאה, הבורא לא ברא את הבריאה. שברים ארוכים צריך להתבונן בהם. ודבר נוסף, זאת אומרת, דבר אחד שאנחנו קולטים פה, שמבחינת לפני הבריאה, הבורא לא יכול לקחת קרדיט על הבריאה, כי הוא לא ברא את הבריאה. ודבר נוסף ששמים לב פה, שמבחינת לפני הבריאה, הבריאה יכולה לומר שהיא בראה את הבורא. הבריאה יכולה לומר שהיא בראה את הבורא. למה? כי מי נתן זמן למעיין? מי גרם למעיין להיות קיים בתוך זמן? הלב. זאת אומרת שמי גרם לאלוהים להיות קיים? הלב, העולם. העולם, מצד לפני הבריאה, העולם הוא זה שמחיה את הבורא. לא הבורא מחיה את העולם. העולם בכלל מחיה את הבורא. עכשיו תתרכזו טוב טוב למשהו מאוד מעניין בסיפור. מצד אחד, הבורא לא צריך המעיין, שהוא מעל הזמן, הוא לא צריך זמן כדי להיות קיים, כי הוא מחויב המציאות, הוא קיים גם בלי זמן, הוא יצר את הזמן. הוא לא צריך זמן כדי להיות קיים, זאת אומרת, הוא קיים גם בלי זמן. אבל מצד שני, תסתכלו במשפט הבא, רבי נחמן אומר, וכשמגיע היום להיות נגמר ונפסק, כי מה אמר? אמרנו שהלב נותן זמן למעיין. ומה קורה כשמגיע היום להיות נגמר ונפסק? ומה קורה כשהזמן שהלב נתן למעיין, מה קורה כשהוא עומד להיגמר? ואזי כשיוגמר היום לא יהיה זמן למעיין, ויסתלק חס ושלום. שימו לב, רבי נחמן אומר שהמעיין יכול להסתלק. ומה יקרה אם המעיין יסתלק? וזה יסתלק עליו חס ושלום, ואז יתבטל העולם חס ושלום. זאת אומרת, פה יש משהו מאוד לא ברור. כי רבי נחמן, כי אם המעיין אין לו זמן, וקיומו לא תלוי בתוך זמן, אז מה זאת אומרת שאם לא יהיה זמן למעיין, יסתלק המעיין? איך המעיין יכול להסתלק? רק המעיין הוא מחויב המציאות. מה שייך לומר שהמעיין יסתלק? משהו פה לא ברור בעניין. ופה צריך להתרכז. כדי לומר אפשר להרחיב את זה בצורה
רצינית ביותר, אבל ניתן כל מיני נקודות ושכל אחד יפתח אותם. כשאומרים שאלוהים קיים, בעצם מכניסים אותו לתוך זמן. יש פה שני עניינים. מצד אחד, המעיין קיים גם ללא זמן. קיים ללא זמן. הוא לא יכול להסתלק באמת מצד האמת, כי קיומו לא תלוי בזמן בכלל. הוא זה שמחיה את הזמן. אז הוא יסתלק כי לא יהיה זמן, אבל הוא יוצר את הזמן, הוא יוצר את הלב, הוא יוצר את הזמן, והוא יוצר את הזמן שהלב מביא לו במתנה. אבל מצד שני, כדי שיהיה קיים, לשם כך צריך זמן. כי המושג קיים, הוא מושג בתוך זמן. זאת אומרת, פה רבי נחמן מדבר על קיום בתוך זמן. שרבי נחמן אומר, לא יהיה זמן למעיין ויסתלק, הכוונה היא שקיומו של המעיין, הקיומו מבחינת זמן ייגמר. לא שקיומו האמיתי ייגמר. קיומו האמיתי של המעיין לא יכול להיגמר. קיום יוחד המציאות הוא נמצא מחוץ זמן. הכוונה שכי מבחינת זמן ייגמר. לא שקיומו האמיתי ייגמר. קיומו האמיתי של המעיין לא יכול להיגמר. קיום יוחד המציאות הוא נמצא מחוץ זמן. הכוונה שקיומו בפרספקטיבה של הזמן יסתלק. ושימו לב מה רבי נחמן אמר אחר כך, יסתלק. ומה יקרה אם המעיין יסתלק? אז יסתלק הלב. מה יקרה אם הלב יסתלק? יתבטל כל העולם. כי שימו לב לשינוי. המעיין מסתלק, אבל מי מתבטל? העולם. המעיין מסתלק פירושו שהמעיין מפסיק להיות קיים בתוך זמן. הוא עובר להיות קיים מחוץ לזמן. כמו שרבי נחמן אמר שיש רוחא דלעילא ורוחא דלתתא, ויש אסיפת הרוח שהכל נכלל בלפני הבריאה. אבל מי מתבטל? העולם. זאת אומרת, המעיין לא מתבטל, הוא רק מסתלק. הלב לא מתבטל, הוא רק מסתלק. מה זאת אומרת מסתלק? נכלל באחדות. אבל מי מתבטל? תמיד שרבי נחמן אומר להתבטל, הוא אומר להתבטל העולם, הנפרדות תתבטל. ורבי נחמן אמר, ואז התבטל העולם חס ושלום, הוא לא הסביר למה זה כל כך רע שהתבטל העולם. אבל בכל מקרה, שימו לב לעניין. המעיין עצמו לא יכול להתבטל, למקום מחוץ לזמן. הלב עצמו גם לא יכול להתבטל, כי מצד האמת הוא בחינה אחת עם הוא בחינה אחת. עם המעיין, גם הוא לא יכול להתבטל, הוא תמיד יהיה קיים. העולם עצמו, גם הוא לא יכול להתבטל. למה הוא לא יכול להתבטל? כי להתרכז. כי הלב והעולם הם בכלל ישות אחת. אלא מה? שהלב, זאת אומרת, מאחר שהלב, הלב והעולם זה ישות אחת. הלב של העולם והעולם זה בכלל ישות אחת. עכשיו, כי שני הם בעצם צמצומים. עולם גם הוא לא יכול להתבטל. למה הוא לא יכול להתבטל? כי אם הוא מתבטל, מה קורה? הוא נכנס בין סוף, אז הוא לא יתבטל. אתה לא יכול להתבטל, אתה לא יכול למות. למה אתה לא יכול למות? כי אתה תמיד תהיה קיים. אם לא תהיה קיים כי אפשרי המציאות, תהיה קיים כמחוי המציאות. להתבטל אתה לא יכול להתבטל. אתה תמיד תהיה קיים בסוג קיום כלשהו. העניין הוא שמצד הנפרדות היא יכולה להתבטל. מצד האחדות, שהמעיין והלב הם ישות אחת, אף אחד לא יכול להתבטל. מי יכול להתבטל? אף אחד לא יכול להתבטל, זה ישות אחת, אין מי שיתבטל. מצד הנפרדות, שהלב והמעיין הם שתי ישויות נפרדות, מהצד הזה, הלב יכול להתבטל, העולם יכול להתבטל, וכו' וכו'. בכל מקרה, הנושא הוא, יש פה עוד איזה עניין שצריך להתבונן עליו. אלוהים, מחוץ לזמן ומחוץ למקום, האם הוא קיים או לא קיים? מצד אחד אפשר לומר, הוא קיים? הוא ישנו, בוא נשאל אחרת. אלוהים, מחוץ לזמן, לפני בריאת העולם, האם היה אלוהים? מצד אחד אתה יכול לומר, כן, היה אלוהים. מה זאת אומרת? כל מה שהיה לפני בריאת העולם, זה אלוהים. היה אלוהים לפני בריאת העולם. המעיין, מחוץ לזמן, מחוץ למקום, קיים תמיד, הוא מחויב המציאות, הוא תמיד קיים. ומצד שני, להתרכז טוב טוב. אבל מצד שני, אתה גם יכול לומר שלפני בריאת העולם, אלוהים לא היה קיים. למה אלוהים לא היה קיים? כי לפני בריאת העולם לא היה דבר כזה קיים. לא היה קיים, לא היה שום דבר שישנו. קיים. מהצד שלנו בנפרדות, קיים. זה בתוך זמן ומקום.
אתה לא יכול להיות קיים בלי זמן ומקום. אם אלוהים לא נמצא בשום מקום, ואלוהים לא נמצא בשום זמן, האם הוא קיים או לא קיים? אתה יכול לומר שהוא קיים, אתה יכול גם לומר שהוא לא קיים. מתי אפשר לומר שאלוהים קיים? כאשר יש לו זמן ומקום. כאשר אתה אומר שאלוהים ברא את העולם, הכנס אותו לתוך זמן ומקום. סתכלו, אם אנחנו אומרים שיש אלוהים, מצד אחד, מה עדיף לומר? שיש אלוהים או שאין אלוהים? בואו נחשוב בגירון. אם אנחנו אומרים שאין אלוהים, בכלל, לא מזכיר, אם בכלל לא מדברים על אלוהים, בשום צורה, האם זה אומר שהוא קיים או זה אומר שהוא לא קיים? מצד אחד אפשר לומר, אם אנחנו לא מדברים עליו בכלל, אז הוא לא קיים, כי אף אחד לא דיבר עליו, אף אחד לא יכול לחשוב עליו. מצד שני, יש פה גם דבר, מצד שני אתה יכול לומר, שאם אתה לא מדבר עליו על אלוהים, רק אז הוא קיים. למה אם אתה לא מדבר על אלוהים, רק אז הוא קיים? כי כאשר אתה מדבר עליו, אתה בעצם אומר שהוא לא קיים. למה? כי אם בן אדם אומר, יש אלוהים, זה בעצם בחינה אחת עם מה שאמרנו קודם, על הלב שמנסה להתקרב אל המעיין, ולשם כך הוא צריך להפסיק לראות את המעיין. מה זאת אומרת? כשבן אדם אומר יש אלוהים, הוא בעצם כופר באלוהים. כי אם הכל זה אלוהים, אז מה שאנחנו לומר יש אלוהים? הרי הכל זה אלוהים, מה אתה מחדש? אתה אומר יש אלוהים, מה אתה מחדש לנו? וכי יש דבר שהוא לא אלוהים? וכי יכול להיות אפשרות שלא יהיה אלוהים? למה אתה אומר שיש אלוהים? עכשיו, אז יש פה דבר מהיפוכו. כי אם אתה אומר שאין, אם בכלל לא נדבר על אלוהים, אז אפשר לומר שרק הוא קיים. כשרק אלוהים קיים, אז לא שייך לומר יש אלוהים. אם רק אלוהים קיים, ואין שום דבר שזה לא אלוהים, אז לא שייך לומר שאלוהים קיים. אבל מצד שני, אם לא שייך לומר שהוא קיים, אז הוא גם לא קיים. בכל מקרה, הנושא הוא פשוט, שיש קיום שהוא מחוץ לזמן ומחוץ למקום. והקיום שהוא מחוץ לזמן ומחוץ למקום, הקיום של המעיין, מצד אחד אתה יכול לומר שהוא קיים, מחויב המציאות, הוא קיים תמיד. הוא עין, יש מעין, כלום, הכלום תמיד קיים. אבל מצד שני, הכלום הוא כלום. כדי שהכלום יהיה קיים, כדי שהמעיין שהוא מחוץ לזמן יהיה קיים, לשם כך הוא צריך זמן. לשם כך הוא צריך, זה הכל בפרספקטיבה שלנו, כי מצד האמת הוא לא צריך את הזמן שלנו כדי להיות קיים, הוא עוד יוצר את הזמן. אבל מהצד שלנו, מה לעשות שגם הצד שלנו קיים? אין מה לעשות, גם הצד שלנו קיים, גם הזמן קיים, אי אפשר להתחמק מכך. ומהצד של הזמן, מה שלא נמצא בתוך זמן לא קיים. היש ישנו והעין איננו. מהצד של המקום, מה שנמצא בתוך מקום קיים, מה שלא נמצא בתוך מקום לא קיים. ולכן, גם המעיין, כדי שהוא יהיה קיים, גם הוא צריך זמן. אבל כל זה, זה רק מהצד של הלב. כי מהצד של הלב, המעיין צריך זמן כדי להיות קיים, ואם לא יהיה לו זמן, אז הוא יתבטל, ואז הלב יתבטל, ואז העולם יתבטל וכו' וכו'. כן? יש בזה דברים עמוקים. ובכל מקרה, עזרו לנו פה כמה נקודות. נקודה ראשונה, שגם מחוץ לזמן ומחוץ למקום, גם שם יש זמן ומקום. וגם הנושא שהזמן במקום שנמצאים מחוץ לזמן ולמקום, מי שלוקח עליהם קרדיט, זה לא אלוהים. למה? כי שם הוא לא ברא אותם. שם, לא רק שהוא לא ברא אותם, גם בכלל באותו לבל, הוא לא ברא אותם, אין זמן ומקום. כדי שאלוהים ייקח קרדיט על משהו, לשם כך הוא צריך לומר שיש לו זמן ומקום. אם אלוהים אומר אני בראתי את העולם, פירושו שהוא אומר שאצלו יש זמן. אבל מצד אלוהים, שאין אצלו זמן, לא שייך לומר שהוא יאמר שהוא ברא את העולם. כי אם אתה אומר אני בראתי, פירושו שיש זמן, אצלך. לא ניכנס לזה, אבל בעיקרון מי שיחקור יראה, שאם אתה תפגוש את אלוהים, הוא יגיד לך שהוא לא ברא את העולם. כי הוא לא יכול להגיד לך שהוא ברא את העולם, כי אצלו אין זמן בכלל. ולכן, הלב בכלל נותן את הזמן לאלוהים. לא אלוהים נותן את זה, לכן אמרנו שהלב נותן מתנה למעיין. וגם אמרנו על הנושא של המתנה. למה הלב נותן מתנה? כי הלב הוא כאפשרי המציאות שבתוך מחויב המציאות הוא באותה עוצמת כוח כמו מחויב המציאות, לכן הוא נותן מתנה למחויב המציאות. וגם הוספנו ואמרנו
שזה בעצם השורש, אומרים, אלוהים ברא את האדם ברא את אלוהים. מה זאת אומרת האדם ברא את אלוהים? כי אלמלא האדם, יש כאלה שאומרים האדם ברא את אלוהים, מה השורש השכל שיש שם? כי אלמלא האדם, אלמלא השכל, אלמלא הזמן של האדם, אלוהים לא היה יכול להיות קיים בתוך זמן. אלוהים יכול להיות קיים בממד הזמן, רק בזכות זה שיש בני אדם שיש להם חוויית זמן. כי בלי חוויית הזמן של האדם, אלוהים לא יכול להיות קיים בתוך זמן, כי אלוהים מעל הזמן. מצד שני צריך לזכור שברגע שאתה אומר שאלוהים קיים בתוך זמן, במילה הוא כחול האלוהים, צריך לזכור גם את זה. נמשיך את הסיפור, ואז שהוא גמר היום, בכל מקרה, הרעיון הוא שהמעיין, הכל מצד הלב. הכל אנחנו מדברים בצד הלב. למרות שצריך לשים לב מה שאמרנו קודם, שגם המעיין רוצה להתקרב אל הלב. למה? כי מצד לפני הבריאה, גם שם יש שתי ישויות נפרדות. גם שם יש נפרדות, גם לפני הבריאה יש נפרדות. אלא ששם זה אחדות ונפרדות בו זמנית. כמו שהמלך אמר, אני רוצה שתהיה לבן שלה, אני רוצה שתהיה מלך, אבל אם לא תהיה מלך, אני גם יהיה שמח, אפילו עוד יותר שמח, שזה לא הגיוני. רגע, אם אתה רוצה שיהיה מלך, איך אתה שמח כשהוא לא מלך? דבר מפוכו בזמנית, אתה גם רוצה, וגם אין שום משהו, וגם הרצון שלך הוא אחד, כאילו, הוא אינסופי, הוא לא מוגדר, אתה לא באמת רוצה. בכל מקרה, מה אנחנו פה אומרים? אנחנו אומרים, המעיין כמחוץ לזמן. אבל מה גורם למעיין להיות קיים בקיום של זמן, למרות שהוא יהיה קיים גם בלי זמן, אבל מה גורם להיות קיים בתוך קיום של זמן? הזמן שהלב נותן לו. ומה קורה כשנגמר הזמן? אם ייגמר עכשיו הזמן, אז לא יהיה זמן למעיין, ואז המעיין לא יהיה קיים. זאת אומרת, אם האדם בתוך הזמן לא יוכל לחשוב שאלוהים קיים, זאת אומרת, אז מה יקרה? אז האדם יתבטל, ואז יתבטל העולם. תרצו טוב טוב. העולם קיים, הלב קיים בזכות זה שהוא מסתכל על המעיין. אבל הלב יכול להסתכל על המעיין רק דרך הלבשת אלוהים בתוך זמן. אם אלוהים לא מולבש בתוך זמן, אתה לא יכול להסתכל על אלוהים. אתה חייב שאלוהים יהיה מולבש בתוך זמן. אתה חייב שאלוהים יהיה בתוך צמצומים ולקבל את החיות שלך מהאלוהות שיש בתוך הצמצומים. אתה לא יכול לקבל את החיות שלך ישירות מהאינסוף, כי באינסוף אתה לא קיים בכלל. אם אתה עכשיו מחובר לאינסוף, אתה לא קיים. אתה יכול לקבל את החיות שלך רק מהצמצומים שיש בתוך מהאינסוף שיש בתוך הצמצומים. ולכן צריך שיהיה זמן למעיין. זאת אומרת, אנחנו צריכים שיהיה צמצום לאין סוף, כדי שהלב יוכל לקבל את החיות שלו מהאין סוף שנמצא בתוך הצמצום. הזמן, הכוונה צמצום, מעיין פירושו אין סוף, וכדי שהלב יוכל לחיות, לשם כך הוא צריך לקבל את החיות שלו מאין סוף שמולבש בתוך צמצומים. הלב בצורך העניין זה גם השכל של האדם. השכל של האדם קיים, האדם קיים רק בזכות הנשר שאמרנו קודם. הנשר זה הצמצומים, הנשר זה התורה, השכל זה נקרא התורה, כן? התורה דעתי כסתימה. השכל העליון שמלבש בשכל התחתון זה נקרא התורה, זה נקרא הנשר שהזכרנו קודם, שהוא שומר על הלב, שיוכל לנוח קצת, זאת אותו בחינה. הזמן של המעיין הוא בעצם הנשר. למה הזמן של המעיין הוא הנשר? הזמן של המעיין פירושו המעיין שמלובש בתוך זמן. זה נקרא הזמן של המעיין. האפשרות של האין סוף, אבל אף על פי כן, זה רק בתוך זמן, זה לא אמיתי. זאת אומרת, כשאתה אומר יש אלוהים, בזכות זה אתה יכול להחיות את עצמך, אתה אומר יש אלוהים. זה לא אמיתי של אלוהים, אתה חווה את האחדות בתוך הנפרדות, אבל אף על פי כן זה לא אחדות אמיתית, כי זה רק בתוך זמן. כי אם זה אמיתי, לא היית יכול לחוות את זה, כי כשזה הכל אחד, אתה לא יכול לחוות שום דבר. ובכל מקרה, הזמן של המעיין צריך אותו כדי שהלב יוכל לקבל בתוך הזמן חיות מהמעיין. ואזי, סמוך לגמר היום, אזי מתחילים ליטול רשות זה מזה, שקוראים
גיזנים, גיחולים וברכות פרידה, ומתחילים לומר חידות ושירים שקוראים בינדר נפלאים זה לזה. והזי סמוך לגמר היום, הזי מתחילים מתור רשות זה מזה, ומתחילים לומר חידות ושירים נפלאים זה לזה. מה הכוונה סמוך לגמר היום? מה זאת אומרת סמוך לגמר היום? אז בפשוטו הכוונה כשהוא עומד להיגמר, כן? אבל מה הכוונה כשהוא עומד להיגמר? ומה קשור פה חידות ושירים נפלאים זה לזה, ואיחולים, ובריכות פרידה? מה, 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 מה זה אומר? סמוך לגמר היום פירושו נקודת החיבור של הזמן עם הבחינה שיש מעל הזמן. זה נקרא סמוך לגמר היום, איפה שהזמן נגמר. היום פירושו יחידת זמן שהלב נותן למעיין. סמוך לגמר היום, איפה היום נגמר? היום נגמר כשהזמן מתבטל, כשהזמן נגמר בחיבור שלו מעל הזמן. זה נקרא סמוך לגמר. זאת אומרת, סמוך לגמר היום פירושו בחיבור של הזמן ומעל הזמן, ששם היום נגמר. אזי מתחילים ליטול רשות זה מזה. מה זאת אומרת? ומתחילים לומר חידות ושירים נפלאים זה לזה. עכשיו פה יש שני דברים מעניינים. ותכף רבי נחמן גם יאמר, וכשזה היום הולך ממקום שהוא בא משם, אז הוא הולך גם כן בחידות ושירים נפלאים מאוד, שיש בהם את כל החוכמות. שימו לב להם, יש פה שתי נקודות. נקודה ראשונה זה הנושא של האיחולים והבריכות פרידה, שזה בעצם ביטוי של אהבה. זאת אומרת, זה בעצם מדבר על ביטוי האהבה והאחדות שיש בין הזמן למעל הזמן. וגם יש פה את ההיבט של ברכות פרידה. ברכות פרידה הכוונה ההיפרדות, זאת אומרת, זה איחול של ברכות פרידה. זאת אומרת, כשאתה אוהב מישהו והוא נפרד ממך, אז אתה מברך אותו ברכת פרידה, שזה בעצם עוד פעם ההיבט של האהבה, של הרצון של הזמן ומעל הזמן להתאחד. זה נקרא ייחודים וברכות פרידה. ברכות פרידה זה בגלל שהם מתרחקים או מתקרבים. ומתחילים לומר חידות ושירים, שתכף רבי נחמן אמר, חידות ושירים נפלאים מאוד, שיש בהם את כל החוכמות. מה זאת אומרת? רבי נחמן בעצם בא להגיד לך רבי נחמן אמר, אני כזה סוד, שגם אם מגלים את הסוד, אני נשאר סוד. יש סוד כל כך גדול, שגם תגלה אותו, יישאר סוד. כפי שרבי נחמן אמר על סוד העיבור, כי היא חוכמתכם ובינתכם, שאתה יכול לגלות את הסוד, ואף פעם פיכם יישאר סוד. מה זה נקרא סוד העיבור? סוד העיבור, הכוונה, הסוד, איך הצמצום, הסוד של הצמצום זה נקרא סוד העיבור. איך החלל הפנוי מעובר בתוך האינסוף, זה נקרא סוד העיבור. עכשיו, מה הכוונה חידות ושירים? הכוונה היא שיש אינסוף שכל בשכל של הצמצום. זאת אומרת, חידות ושירים, הכוונה, החוכמה האינסופית, שרבי נחמן אומר שיש את כל החוכמות שבעולם בחיבור של הזמן עם מה שיש מעל הזמן. מה הכוונה? הכוונה היא שהחוכמה הכי חכמה בעולם זה היכולת להכיל את ההפכים. למה יכולת להכיל את ההפכים? כי מצד אחד אתה אומר הזמן ומעל הזמן נפרדים, מצד שני אתה אומר הם לא כן אחד. בכל מקרה, הנושא הזה של הצמצום יש בו שני היבטים. היבט אחד זה היבט של אהבה, הנושא של האיחולים והברכות פרידה, מתחילים ליטול רשות זה מזה. מה זה גם רשות זה מזה? זאת אומרת שגם המעל הזמן, גם הוא מבקש רשות מהזמן להיפרד ממנו. כי לפני הבריאה, הזמן ומעל הזמן הם ישות אחת, הם שווה כוחות. והם מבקשים רשות להיפרד זה מזה, ושאחד יהפוך, ושאחד יהיה מתחת לזמן, ושאחד יהיה מעל הזמן. שהם יהיו בנפרדות זה מזה. לכן שניהם מבקשים רשות זה מזה. והם מתחילים לומר חידות ושירים נפלאים זה לזה. חידות ושירים נפלאים זה לזה, הכוונה שיש שם שכל גדול, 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 גדול. בנושא הזה של הצמצום. ודבר נוסף שצריך לשים לב, החידות והשירים, הכוונה, הצורה שבה בחינת מעל הזמן מלובשת בתוך הזמן. זה החידות והשירים. כי בכל דבר ודבר בעולם יש בו חידה ושיר.
כל דבר בעולם, כמו לדוגמה, הסיפור עכשיו שאנחנו קוראים אותו, לכאורה, סיפור. אבל הסיפור הזה הוא חידה מאוד גדולה. שאם אתה מפצח את החידה, אז גם אתה מקבל שיר מאוד יפה. כי יש שני סוגי שירים. כשאתה בתוך היער, בסיפור על איש היער, כשאתה בתוך היער, יש לך שיר. איזה שיר יש לך? חיות טורפות, חיות צועקות, חיות רוצות לטרוף אותך. אבל אם אתה, יש לך את השכל של איש היער, אתה פתאום מתחיל ליהנות מהשיר של החיות. אתה אומר, רגע, בכלל לא רוצות לטרוף אותי, בכלל זה שיר מאוד יפה. זאת אומרת, תלוי איזה סוג של שיר, גם חידה. חידה יכולה לעשות לך כאב ראש, אם אתה לא מצליח לפצח את החידה, נגיד, מה הסיבה של כל הסיבות? זה חידה, איך אתה יכול למצוא את הסיבה של כל הסיבות? זה חידה. וזה שיר זוועתי. למה זה שיר זוועתי? כי זה אוסף הסחרחורת, השאלה הזאת. איך, מה הסיבה של כל הסיבות? אבל, אם אתה מבין את זה, אז זה חידה ושיר נפלאים ויפהפיים, כי יש פה שכל הכי יפה בעולם. הרעיון הוא שבכל דבר בעולם יש שכל מלובש, בכל דבר בעולם יש שכל, בכל דבר בעולם יש את האינסוף שמלובש. ואיך הוא מלובש? באמצעות חידות. שכאשר אתה מפענח אותם, שזה בעצם שירים, שיש לך כל מיני גלים, כל מיני מכה ממה שנקרא, כל מיני רבדים, כמו שיש יש תדרים מסוימים. אין לך כל מיני רבדים שבהם האחדות מלובשת בתוך הנפרדות. זה הכוונה סמוך לגמר היום. אז הם מתחילים לתאום רשות זה מזה, זאת אומרת ששניהם שווה ערך, רשות זה מזה, ומתחילים לומר חידות ושירים, וגם, ויש לנו גם את הזה. יש לנו פה את השני היבטים. רבי נחמן אומר, באהבה רבה והשתוקקות גדול מאוד מאוד. כי זה הכל בחינה אחת. כי ברגע שאתה מפצח את החידות ואת השירים של המציאות, אז בעצם גם יש לך אהבה גדולה והשתוקקות גדולה מאוד מאוד. כל האנשים בעולם שמחפשים זוגיות, הם בעצם מחפשים לחוות את אותה תחושת אהבה ללא תנאי אל המציאות שהאדם מגיע אליה כאשר הוא מפצח את החידות ואת השירים שנמצאים סמוך לגמר היום. דהיינו, הוא מפצח את החיבור של הזמן מעל הזמן, ואז בעצם הוא חווה את האהבה הגדולה שיש שם בין הזמן למעל הזמן. כי אז האדם, שהוא בעצם ישות שנמצאת בתוך הזמן, הוא חווה את האהבה שיש מעל הזמן. מה שרבי נחמן אומר, יש אהבה שבזמן, ויש אהבה שמעל הזמן. מה זה נקרא אהבה שמעל הזמן? הכוונה, האחדות של הבורא עם הבריאה, כפי שהיה לפני הזמן. כי גם לפני הזמן היה בורא ובריאה, אלא מה? שאז הם היו אחד. זה נקרא אהבה שמעל הזמן, שהאדם אוהב את המציאות, כמו שהמציאות אוהבת את עצמה. כישות אחת ממש, מה שנקרא אהבה עצמית. וזה האיש חסד האמת, הנעלה של השגחה הזה, וכשמגיע היום בסופו ממש להיות נגמר ונפסק, אז זה האיש חסד האמת, הוא נותן במתנה יום אחד הלב, והלב נותן למעיין, ואז שוב הזמן למעיין. שימו לב, מה שרבי נחמן אומר פה, עכשיו הוא מסביר לנו שאיש חסד האמת, הכוונה חסד האמת, הבחינה של חסד האמת, הבחינה שמעל הזמן, היא בכל רגע מחדשת את הזמן, כשמגיע היום בסופו ממש להיות נגמר מה נפסק. זאת אומרת, בכל רגע ורגע הזמן נגמר. אז בכל רגע ורגע הוא נותן במתנה יום אחד הלב. זאת אומרת, בכל רגע ורגע יש את התהליך של הצמצום, בכל רגע ורגע יש את הבריאה של הזמן, והלב נותן יום למעיין, ואז שוב יש זמן למעיין. ואז בעצם המעיין עכשיו יכול להיות קיים גם בתוך זמן. וכשזה היום הולך ממקום שהוא בא משם, מה הכוונה ממקום שהוא בא משם? שזה עכשיו ההשתלשלות של הזמן בתוך הבחינה שמעל הזמן. זה נקרא היום הולך למקום שהוא בא משם. למה? כי הזמן יש לנו רגע אחד. יום זה הכוונה רגע. הוא מחובר גם לפניו וגם מאחוריו, הוא מחובר עם הבחינה שמעל הזמן. גם מלמטה, גם מלמטה. זאת אומרת, בכל רגע ורגע הזמן בא, זה נקרא במקום שהוא בא משם, אבל יש לו גם סמוך לגמר היום. מה הכוונה סמוך לגמר היום? הכוונה שבסופו הוא גם מחובר למעל הזמן. זה כמו שיש לנו אין זמן, ובאמצע רגע אחד של זמן. ואז יש לנו
סמוך לגמר היום, מה הכוונה סמוך לגמר היום? המקום שבו הזמן נעלם, הזמן נעלם אל תוך מעל הזמן, הכוונה שהזמן נעלם ונכלל באינסוף, ויש לנו גם כן את הבחינה שהוא בא משם, אז תראה שהוא בא משם, השלב שבו הזמן נוצר מתוך הבחינה שמעל הזמן. זה שתי הבחינות, יש את הבחינה סמוך לגמר היום, ויש לנו את הבחינה של הולך למקום שהוא בא משם, וגם שם רבי נחמן אומר, אז הוא הולך גם כן בחידות ושירים נפלאים מאוד, שיש בהם את כל החוכמות. שזה מה שאמרנו, את שני ההיבטים, יש את ההיבט של האהבה, ויש את ההיבט של החוכמה, ששניהם זה בעצם בחינה אחת, כי האהבה פירושו להבין שהכל אחד, ולהבין שהכל אחד זה גם שיא החוכמה. שיא החוכמה ושיא האהבה זה אותו דבר, בשיא החוכמה אתה מבין שהכל אחד, אז במילה אתה חווה את שיא האהבה, כי כאשר הכל אחד, יש לך את שיא האהבה. ויש שינויים בין הימים, כי יש יום אחד בשבוע, ויום שני וכו', וחלש ראשי חודשים, הימים טובים. אוקיי, ורבי נחמן עכשיו אומר שיש הרבה פרספקטיבות של זמן, שזה הנושא, כי בתוך הצמצום עצמו יש הרבה עמקויות של צמצומים. יש צמצום גדול, ויש מקום שבו, יש מקום שבו בחינת מעל הזמן יותר גלויה, ויש מקום שבו בחינת האחדות פחות גלויה, ויש מקום שבו יש יותר טוב ורע, ויש מקום שבו יש פחות טוב ורע, יותר אחדות, יותר נפרדות, יש כל מיני בחינות שונות של, זה נקרא יש שינויים בינינו, כמובן יש עמקויות שונות של צמצומים, יש צמצום גדול וצמצום קטן וכו' וכו'. וכל הזמן שיש לאיש חסד האמת, הכל על ידי, הקבד פה אומר, תדעו לכם, כל הזמן שיש לאיש חסד האמת, זה הכל על ידי. למה? כי אני הולך ומקבץ את כל החסדים של האמת, אשר מהם התהוות הזמן. ועל כן הוא חכם יותר אפילו מהחכם ענן, שהוא חכם כמו יזום שירצה, כי עיקר כל הזמן והימים, כולם מצבים על הדור, על ידי הקבד פה שהוא מקבץ את החסדים של אמת משם הזמן, ואיתם יש חסד האמת, נותן ללב ונותן למעיין, נמצא שעיקר התהוות הזמן עם החידות והשירים שיש בהם כל החומות, הכל על ידי הקבד פה. נמצא שיש לי הסכמה מזה איש חסד האמת שאני יכול לומר חידות ושירים שיש לנו את כל החוכמות ואתה נותן לכם מתנה לגמורה לדרשה שתהיו כמוני ונעשה שם שמחה וחדווה גדולה מאוד. מה הכוונה? פה בעצם מסתיים הסיפור על הקבצן כבד הפה ומה שהוא בעצם אומר להם, תקשיבו, אני יש לי את כל החוכמות יותר מההוא שאמר שיש לו חוכמה כל, כמו כל יום שתרצו. למה? כי כל היווצרות הזמן זה בזכותי. וכפי שאמרנו, מה הסברנו בעניין? הסברנו בעניין שהצדיק האמת, איש כבד הפה, מה זה כבד הפה? השתיקה, שאתה בדרכת שתיקה אתה כבד הפה, אתה לא מדבר, אתה כביכול בשתיקה, מעל המחשבה, מעל ההגדרה, אתה שותק רצונך, הרצון שלך שותק. אתה לא רוצה דבר מסוים, אתה ברצון אינסוף, רצון בלתי מוגדר. אתה לא מצמצם את עצמך. השתיקה, הכבד פה, על ידי זה בעצם הוא מקבץ את החסדים של אמת. מה הכוונה? שהוא מוצא את החסד של האמת שיש בכל דבר. זאת אומרת, שהוא מוצא את האינסוף שיש בכל דבר. זה נקרא את החסד של האמת. את המעל הזמן שיש בתוך הזמן, את המעיין שמלובש בתוך הזמן, זה מה שהוא מוצא. ועל ידי זה מתהווים כל הזמנים וכו' וכו', וממילא הוא גם יותר חכם מהאיש החכם ביותר. כי מי שמבין את הסוד של הצמצום על בוריו, מי שמבין באמת איך צומצם, איך מחובר, מה מחובר, מה היה לפני הזמן, איך הזמן היה קיים לפני הזמן, כי אנשים, כי מה אומרים? אומרים, הזמן נוצר יש מאין. אבל אם הוא נוצר יש מאין, זאת אומרת שהפוטנציאל של הזמן היה קיים גם לפני הזמן. אז איך הזמן היה קיים כפוטנציאל לפני שהיה זמן? איך הוא היה קיים אז? ואיך הפוטנציאל הזה נפרד מדרכת פוטנציאל ומכוח יצא אל הפועל? ומי שמבין את כל זה הוא החכם הגדול ביותר וכו' וכו'. ואת זה הוא נתן להם במתנה גמורה לדרשה שתחיו חיים טובים כמוני עם כל החידות ועם כל השירים ועם האהבה שיש בין הזמן למעל הזמן. ושיהיה לכולם, אנחנו נמשיך, אבל שיהיה לכולם המשך יום של זמן
שמחובר מעל הזמן באהבה גדולה ואמיתית. תודה.